בוקר טוב ישראל, בוקר טוב כאן עם התוכנית שלנו, שידור מיוחד, יום מיוחד ושידור מיוחד, משפט נתניהו, היום ראש הממשלה התייצב בבית המשפט בעוד שעה קלה ויאמר שהוא כופר בכל האשמות. אנחנו כאן בערוץ 20 עם משדר מיוחד, לפחות עד לשעה 12, כל העדכונים, אנחנו עם צוותים גם שם בבית המשפט וגם כאן באולפן. איתנו הבוקר הזה עורך דין יוסי פוקס, בוקר טוב. בוקר אור. וגם אלל ביטון רוזן, בוקר טוב. בוקר עם עדכונים לאורך כל היום. יש כבר התבטאויות ראשונות, ראינו כל מיני חברי כנסת שמתחילים לדבר. כולנו עם נתניהו, כך אומר, הייתי מיקי זוהר. יואב קיש. יואב קיש, סליחה. הבוקר, וזה הסיפור. יוסי פוקס, תעשה לנו קודם כל סדר. מה צפוי לנו היום? למעשה, הייתי אומר, זה השלב השלישי במשפט פלילי. לפעמים זה קורה הרבה יותר מהר. השלב הראשון זה הקראת כתב האישום, לאחר מכן טענות מקדמיות, ואז מגיעים לנושא הזה של תשובת הנאשמים לאישום. אגב, זה אמור להיות, הדיון הזה אמור להיות דיון קצר מאוד. הנאשמים, במקרה הזה נתניהו, בני הזוג אלוביץ' וכן נוני מוזס, יכפרו כולם בכל האישומים. אגב, הם יטענו טענה נוספת, לא רק שהם כופרים בעובדות כתב האישום, הם גם אומרים שאם יתבררו שיש עובדות נכונות, העובדות הללו בכלל לא מקימות עבירה פלילית. כך שמדובר פה מבחינתם באמת בכפירה בכל. לאחר הדיון הזה התקיים דיון לבקשת סנגורי נתניהו בכל מיני בקשות אחרות שהוגשו, מחיקת סעיפים, ביטול כתבי האישום בהיעדר אישורי היועץ המשפטי לממשלה, מסירת כל החומרים שקשורים לבן כספית וכולי, אבל בהחלט שלב חשוב מאוד במשפט. בהחלט שלב חשוב במשפט. אנחנו רוצים לעבור לבית המשפט, שם נמצאת יערה זרד שלנו. בוקר טוב, יערה. בוקר טוב, בועז. יערה ואבי גרינצייג. המחוזי בירושלים. כן, מה הצפוי שם? בוקר טוב, בועז. בוקר טוב, אנחנו כאמור בבית המשפט המחוזי בירושלים. יש פה, צריך להגיד, הבטחה מאוד כבדה. כמובן שהכבישים חסומים. לא נותנים להיכנס למי שלא יש לו את האישור, וצריך להגיד, ראש הממשלה יגיע לקראת השעה 9 לכאן, לבית המשפט. הכל כבר ערוך ומוכן להתייצבות. גרינצייג, ככה משהו שלך מהבוקר? בוקר טוב לך, בוקר קצת פחות טוב למדינת ישראל. אז ויג רגע את עצם התוכן של המשפט, עד כמה שמפוקפקים כל התיקים הללו. ההתעקשות הזאת, גם בעיצומה של מגפה, גם בעיצומה של מערכת בחירות, לנהל דיון כזה ולנהל את כל המשפט הזה, זה לא מריח טוב, את יודעת. אפשר לחכות, לא יקרה שום אסון אם יחכו עוד חודשיים, שלושה, ארבעה, לצאת ממצבי חירום בשביל לנהל את המשפט הכל כך דרמטי הזה שנמרח גם כך שנים. הכותרת הבוקר בישראל היום, האם זה יהיה משפט ראווה או לא, כלומר, האם אנחנו נראה לפני הבחירות את השלב הבא של דיון ההוכחות, בעצם את המועדים הבאים של הדיונים, או האם באמת ייקבע לאחר הבחירות? צריך לומר, אם המשפט, אם הדיון הוכחות יחל לפני הבחירות, אנחנו נראה את עדי התביעה, ואנחנו לא נזכה לשמוע את עדותו של ראש הממשלה ואת עדותם של עדי ההגנה, ולכן יש פה חוסר הגינות בעניין הזה, וזו שאלה מעניינת, מה השופטים יחליטו? שיהיה לך ברור שהקצב של ניהול המשפט מושפע הרבה מאוד מהנושא התקשורתי שנלווה אליו, וגם מההבנה שזה משפיע על הבחירות ממילא, ועדויות מסוימות יעשו איזשהו רעש, ידלפו כמובן כל מיני ציטוטים וכותרות, והם יכחבו במהדורות, ויש מי שמקווה כנראה שזה ישפיע על התוצאות גם. שזה יסייע לקמפיין גם. 43 ימים לבחירות, אפשר את הדיונים לערוך לאחר עוד מהם. עוד חודש וחצי, בדיוק, לא קרה אסון, לא קרה שום אסון. כן, בוא, אז אנחנו אליך בחזרה. כן, יערה, אנחנו נשוב ונתעדכן אצלכם כל הזמן במה שקורה שם. עורך דין פוקס אומרת, יערה, אני מצטט אותה ממה שאמרה, האם זה יהיה משפט ראווה? בוודאי שזה משפט ראווה. כן. כל ההצגה הזאת, ראווה אחת גדולה. כן, זה שמדובר במשפט ראווה זה ברור. אני הייתי אומר שהדיון החשוב בו זה אותה אמירה של הפרופסורית רות גביזון, עליה השלום, שהיא אמרה שהיא מסופקת אם נתניהו יזכה למשפט צדק, כן או לא. אני חושב שזו אמירה מאוד מאוד חשובה. אני עדיין נותן תקווה, ראיתי את זה בשלבים הראשונים של המשפט, שלפחות בבית משפט המחוזי, שזה ערכה פלילית, עם שלושה שופטים מנוסים מאוד בפלילי, שאומנם הם לא מנותקים מהזירה תקשורתית, אבל בכל מקרה הם צריכים להכריע לפי דיני הראיות. אני עדיין רוצה להאמין שיעשה משפט צדק, לפחות בערכאה הראשונה בבית משפט המחוזי. הייתי אומר שמה יקרה אחרי זה בבית משפט העליון, הרי כולם מבינים שבסוף לא משנה מה יוכרע כאן, בין אם זה יהיה זיכוי ובין הרשעה חלילה,
אז זה יגיע לבית משפט העליון, שם אני חושב שהרוחות הפוליטיות בבית משפט העליון נושבות בעוצמה הרבה יותר גדולה מאשר בית משפט המחוזי. אולי נאמר במילה אחת שיש לנו פה למעשה שלושה אישומים שהם נכללו בכתב אישום אחד. הרבה תהו על העניין הזה, מדוע לא הוגשו שלושה כתבי אישום נפרדים, שהרי יש פה שלושה תיקים שאין ביניהם בכלל קשר, אין קשר או זיקה בין תיק 1,000, 2,000 ל-4,000, והתשובה שניתנה לשאלה הזאת, מדוע הם נכללו בכתב אישום אחד, למעשה הפרקליטות הייתה מודעת לחולשה של חלק מהתיקים, עבירות תקדימיות, ולכן הם בכוונה נכללו בכתב אישום אחד, כשמשהו נחלש, כתב האישום לא התבטל, ראינו את זה בתיק 4,000, שבית משפט המחוזי הורה לתקן עשרות סעיפים, בוא נאמר שכתב האישום היה מוגש בנפרד בתיק 4,000, לבד, באופן עצמאי, כתב האישום שם היה מתבטל, אז הם כינסו את זה בכתב אישום אחד. כדי שלא לבטל. בוודאי, אחד נותן... אין שום הסבר אחר לזה. אחד שנותן גיבוי לשני. אולי נאמר גם לציבור מה יש לנו כאן. הם מתחילים אגב בתיק 4,000. גם בכתב האישום וגם מבחינת הדיון. מדוע הפרקליטות מתחילה בתיק 4,000? זה פשוט. זה תיק הדגל מבחינתה. היא הכניסה פה עבירה של שוחד, אנחנו יודעים, זה תקדימי, אנחנו לא בכלל לא מבינים את זה, אבל מבחינת סעיף העבירה בחוק העונשין, סעיף חמור מאוד, עבירה של שוחד, הם רוצים לפתוח את זה. קלון, כל הסיפור שמסביב. זה תיק דגל. ואגב, שני התיקים האחרים, תיק 2000 ותיק 1000, צריך לומר לציבור, מדובר בעבירה שמה של הפרת אמונים לטענת הפרקליטות, ועבירה שחלק מהמומחים חשבו שצריך לבטל אותה, זה עבירת סל שכשאין במה להאשים איש ציבור, אז זורקים הפרת אמונים, ונסכם אולי את סוגי העבירות כאן ונאמר, שבתיק 4,000, החשד, האישום הראשוני היה סיקור אוהד, מי שהתברר שלא היה שום סיקור אוהד, כל אחד מבין, לא היה אי פעם כותרת אוהדת באתר בפועלה, נכון? אז זה עבר להיענות חריגה לדרישות לסיקור, ומשם, בתגובה האחרונה של הפרקליטות, זה כבר צנח לפתיחת הדלת להתערבות בסיקור בוואלה. אני לא מכיר, אני 22 שנה עורך דין, עבירה בחוק העונשין של פתיחת דלתות. זה בתיק 4,000. תיק 2000 הוא בכלל מוזר. אני חייב לומר, מה האישום נגד ראש הממשלה בתיק 2000? הרי נגד דוני מוזס, יש אישום שהוא ניסה לשחד אותו. ניסה לשחד אותו, לתת שוחד. אפשר לדון בזה. מה האישום שלו? הרי הפרקליטות מודע בכתב האישום שנתניהו לא התכוון לספק לנוני מוזס את מה שהוא רצה להשיג בתמורה לשוחד. איך שוחד בלי מקבל, בלי לא, זה, היא מודע. זה צריך להיות נותן למקבל. היא אומרת, לא. נתניהו ניצל את זה שנוני מוזס חושב שהוא יקבל משהו, ניצל את זה כדי להמשיך ולקבל, בוא נגיד, להפחית את רמת העוינות בידיעות אחרונות, עוד פעם, עבירה לא מוכרת. ודבר אחרון, תיק 1,000, שמומחים רבים סבורים שאולי זה התיק היחיד שיתכן ותהיה פה הרשעה, אני עדיין מקווה שגם פה יהיה זיכוי. אבל חוק המתנות, לטענת הפרקליטות, הוא קיבל ממילצ'ן ופאקר מתנות בהיקף של 690 אלף שקלים. אגב, העבירה שהם יחסים לו פה, היא לא עצם קבלת המתנה. הם אומרים, זו גם עבירה של הפרת אמונים. למה? הוא היה בניגוד עניינים, ובמקום להתנתק משני האישים האלה, הוא לטענתם ניסה לסייע להם. צריך גם לומר שהיה לו חוות דעת, שהוא יכל לקבל, נורדין ויינרוט, זכרו לברכה. אולי בחיר הפרקליטים הפלילים. כן, וכבר היה לנו גם מלא אורוויץ בעבר, גם כן חוות דעת שבית המשפט כן קיבל חוות דעת בעל פה וכו'. כן, דיברנו על זה אתמול באולפן הפתוח יחד עם שפטל ושמי. הלל, בשמאל מנסים לייצר מזה יום חג, צריך לומר. לנתניהו המשפט הזה עוזר מאוד, אנחנו ראינו את זה כבר בתוצאות הבחירות הקודמות. אני רוצה להגיד לך, תשמע, אני פה הבוקר באתי ממלון בירושלים, שנמצא ליד מעון ראש הממשלה, זה היחידי שפתוח עכשיו בקורונה. 4 בבוקר כבר ראיתי שם את החגיגות הראשונות של החבר'ה מבלפור, מה שנקרא, שמתארגנים ליציאה לכיוון בית המשפט. אין מה למכור חוץ מהסיפור הזה, ואנחנו רואים את זה גם בפוליטיקה. זאת אומרת, בתגובות, צד אחד כזה וצד שני... כן, אחרי. אני מסכים לגמרי, אז באמת בהקשר הפוליטי, כי בסופו של דבר המשפט הזה אי אפשר לנתק אותו מפוליטיקה, אנחנו באמת רואים מהשוליים הקיצוניים, כאילו יש פה איזשהו יום חג, אבל באמת רוב העם, אני חושב, מבין שמדובר
ביום עצוב מבחינת זה של לראות ראש ממשלה מכהן בבית המשפט, זה משהו שהוא צורם ודאי לכל אדם שפוי לדעתי, אבל בסופו של דבר כשאנחנו רואים את הדברים האלה, זה כן מחזק את נתניהו פוליטית. זאת עובדה. בסופו של דבר גם ראינו לאחר הגשת כתבי האישום שנתניהו הגיע לפיק מנדטים, הגבוה ביותר שהוא היה בו אי פעם, הוא הגיע ל-36 מנדטים. הפעם אני לא חושב שהמשקל הפוליטי שיש למשפט הזה ישפיע בצורה מאוד חריגה על יום הבחירות. אני כן חושב שענייני הקורונה הם יהיו הנושא המרכזי בסופו של דבר, וגם בבוקר הזה שנתניהו הולך למשפט, כמובן שאנחנו רואים משדרים מיוחדים אצלנו וגם במקומות אחרים, אבל עדיין כרגע בוא נודע על האמת, מה שמעסיק את כלל עם ישראל זה שמערכת החינוך לא נפתחת, שהתחלואה הגבוהה, זה כרגע מה שמטריד יותר ממשפט נתניהו. הוא בטוח, לדעתי, לא מזיק לו פוליטית. השאלה אם הוא יטיב איתו, כמו שהוא יטיב איתו במועד ג', את זה אנחנו באמת נצטרך לראות מה יהיו התוצאות היום. אנחנו כבר עדים מספר שבועות שהפרקליטות פעם אחר פעם סופגת מכות, במרכאות מכות משפטיות, כל פעם היא נדרשת לתקן דברים מתוך כתבי האישום לבקשת בית המשפט והפרקליטים. אם בסופו של דבר פרקליטי נתניהו יצליחו בשבועות הקרובים לתת עוד מכות לכאורה לפרקליטות, באמת להציג שיש כאן את העוולה השיפוטית כפי שהם טוענים, יכול מאוד להיות שזה שוב יחזק את נתניהו ויהווה עבורו איזשהו מכפיל כן, כוח. זה לא רק כפי שהם טוענים, אנחנו רואים את זה לפי ההוראות של בית המשפט, שמורה כן. להם לעשות כך וכך, שנעשתה כאן כן, עבודה גם מרושלת במטרה, אין הסבר אחר, במטרה לתפור ולתפור מהר. כן, הרבה פעמים כשטוענים, ובצדק לטעמי, מבחינה אובייקטיבית, שהתיקים נראים תפורים, אפילו כמו שאתה אומר, תפורים ברישול, אז השאלה תמיד נשאלת על ידי אלו שאומרים את זה, מה, ישבו 25 פרקליטים מוכשרים ביותר בפרקליטות המדינה, והחליטו, אנחנו תופרים ראש ממשלה? אז אני חושב שהתשובה לשאלה הזאת היא מונחת במה שראינו במו עינינו, כמו שאמרתם בצדק, אנחנו ראינו שניתנה הוראה לתקן את כתב האישום בעשרות סעיפים. אחרי זה, הפרקליטות נפלה למלכודת קלאסית שסנגור נתניהו הכינו לה, ומה מדובר? הם באו ואמרו, איפה אותם אירועים? אתם טוענים שהיו פה בקשות לסיקור אוהד? איפה אותם אירועים? ובאמת הפרקליטות ראתה שהאירועים חסרים, הלכה הפרקליטות, צרפה רשימה של 315 אירועים שבהם לכאורה יש בקשות להתערבות בסיקור. אלא מה? מתוך 315 אירועים, רק 15 אירועים בכלל קשורים לנתניהו באופן ישיר בשיח בינו לבין אלוביץ'. אגב, בחלק מהם קשורים לפגיעה ברעייתו ובבנו שכל אב היה מגן, לא משנה באיזה תפקיד ומה אתם מכפישים את בני משפחתי. אבל רגע, רק משפט, 300 האירועים האחרים, מעבר לכך שמדובר בשיח בין יחצנים שקורה לכל פוליטיקאי, מה מתברר? נתניהו כלל לא נחקר. לא נחקר על 300 אירועים. אז בכלל, בהתחלה הם מגישים בלי האירועים. מגישים אחרי זה את האירועים, מתברר שלא נחקר. אבל מה שאנחנו חייבים לעשות סדר, יוסי, כי השומע, למרות שאומרים כאן, שומעים את הדברים שלך, כותבת כאן הדר, ברוך שצופה בנו, לשמוע ולא להאמין מחריד, וזה באמת הרגשה וזה, אבל מי ששומע את ה... אני קורא לזה התירוצים, ואני כבר אסביר את מה אני מתכוון, שהוא לא נחקר, הוא לא זה, הוא לא זה, הוא יכול לחשוב שאם הוא היה נחקר, ואם זה ואם זה, אז היה משהו. אבל צריך לומר מראש שגם אם הוא היה נחקר באירועים האלה, וגם זה אנחנו מדברים כאן על דברים שהם עזורים בלי קשר, שהם לא הגיוניים. די, אולי... זאת אומרת, גם התחילת הדרך היא כמו שנתניהו טען כל הזמן, לא היה כלום, אין כלום, זה כן. בעצם מה שהולך לטעון גם היום. נכון, אז אולי באמת נתמקד במשפט בנושא הזה של תיק 4000, הרי כמו שאתה אומר, צריך להיות נותן ומקבל מה ניתן ומה קיבל בתמורה. אז קודם כל, הטענה של נתניהו, והוא עומד עליה, שכל אותן החלטות וגם חתימות, שהוא היה צריך לחתום כראש ממשלה או כשר תקשורת, בעניין העברת השליטה במניות בזק, בעניין האישור לחברת יורוקום, כל הנושא הזה של השינויים המבניים האלה, אושרו על ידי הרגולציה. אותם אנשים שנוסעים על פי חוק, זאת טענה. אז קודם כל, הוא לא נתן, הטענה של נתניהו, אגב, גם של בני הזוג אלוביץ', שהם לא קיבלו דבר מנתניהו, שהם לא היו מקבלים מכוח הרגולציה באותן החלטות שהתקבלו. זה הצד האחד של החבל. ובצד השני, מה נתניהו קיבל, אנחנו ראינו, לא קיבל לא סיקור אוהד, ולא משהו קרוב לזה. אגב, פה בעניין הזה, וזה אני חושב גם קומם מאוד את הציבור, ששי ניצן, שכולם מבינים שהוא היה הרוח החיה והפעילה מאחורי
מנדלבליט ואחז אותו בגרונו, כמו אותו הקלטה ידועה, אומר, בלי להתבלבל פעם אחר פעם בכמה כנסים, אומר, נכון? זו עבירה תקדימית. מעולם במשפט העמים לא נטען שמתת בשוחד יכול להיות סיקור אוהד, לא משנה שכבר לא סיקור אוהד, אז... כן, אבל הם עשו תרגיל באשקלון, צריך לומר. נכון, כן, אבל אז... אחר כך נדבר על זה. טסט קייס, כן. אבל אני רק אומר, על משפט אחד ששי ניצן אומר, הוא אומר, צריך להתחיל מאיזה נקודה. אז הנקודה שצריך להתחיל איתה זה ראש ממשלה בישראל, זה דבר מקומם. טוב, אנחנו חברים נצא להפסקה קלה, אחרי אנחנו נהיה גם עם העדכונים כמובן מהמשדר המיוחד הזה, מבית המשפט, נעסוק גם בקורונה, פוליטיקה, כל מה שקשור אחד בשני, כי הכל, הכל קשור יחד. הפסקה קצרה, אנחנו מיד חוזרים כאן. בוקר טוב ישראל, חזרנו כאן לאולפן שלנו בירושלים, צוותים שיש לנו גם בית המשפט כאן בירושלים. בירתנו הנצחית, משפט ראש הממשלה נתניהו, אנחנו נעסוק רבות בנושא הזה היום. אלי וזוב כותב לנו, תתביישו לכם, משפט בזמן משבר לאומי, לא קיים דבר כזה, תופרי תיקים למיני מוד הצטערו, יש הלך רוח כזה בציבור, גם יריב לוין, יושב ראש הכנסת אמר שזה מסייע לבחירות משפט בתקופה כזאת, וזה נכון אצל כל אחד אחר כנראה שזה לא היה קורה. אנחנו עוד נעסוק בנושא הזה, אבל עלי ביטון רוזן, אני רוצה לשאול אותך קודם כל, צריך לומר שאנחנו נמצאים בתקופה קשה, כמו שכותב כאן אלי, קורונה, משבר קורונה גדול מאוד, קודם כל מה מצבנו נתונים מבחינת הבוקר הזה? כן, אז קודם כל, לפני הנתונים, אני מאוד מסכים איתך, בסופו של דבר, היום המלחמה בנגיף הקורונה היא הנושא המרכזי, שכנראה ולצערנו יוביל אותנו עוד תקופה. מבחינת נתונים, אתמול היו 4,557 מאומתים חדשים, חשוב גם לציין שזה מסך בדיקות נמוך ממה שהיה, בגלל שאנחנו בתחילת שבוע, זה משהו שהוא קורה בעצם תמיד, 8.8% מאומתים חדשים, שזה עדיין אחוז מאומתים גבוה, ה-R מקדם ההדבקה מעל 1, זה אומר שעדיין המחלה... רחוקה הדרך. עוד, המחלה בעצם היא עדיין במגמת עלייה, שזה משהו שהיום כשאנחנו פותחים את המשק, אבל אני כן יכול מלבד הנתונים האמפיריים, תכף גם ניגע במגזר החרדי שנמצא בירידה חדה, ואנחנו כמובן שמחים על כך, מה שקרה אתמול בישיבת הממשלה, אני חושב שזה באמת הסיפור המרכזי. הפרסה ביום חמישי בלילה, אתמול עשתה ניצנים שיש כבר אנשים שרוצים לתקן את זה מתוך הממשלה. לאחר שבני גנץ מבקש בעצם לפתוח את המשק בניגוד לכל המלצת גורמי המקצוע. גם של אגף המודיעין, גם של המועצה לביטחון לאומי, וגם של הגורמים במשרד הבריאות. אנשים שזאת העבודה שלהם, אוקיי? קחו עכשיו לדוגמה, יושבים בחדר מלחמה, כל קציני צהל, כל מערכת הביטחון, כל אגף המודיעין, אומרים צריך לעשות אחד, ואז יבוא שר הבריאות ויגיד לשר הביטחון, לא, צריך לעשות וואי. זה מה שקרה, והוא מפיל למעשה את המתווה שהצד הימני בממשלה בחר בו. כמובן שמנדלבליט מגבה אותו, בגלל הפרשנות לגבי הפריטטית. אבל אתמול, גורמי המקצוע פשוט מזדעקים בישיבת הממשלה, ומביאים לכך שכנראה מערכת החינוך לא תיפתח כן. מחר, דבר שיכול להזניק את התחלואה למצב חשוב. אנחנו אחר כך נעסוק גם במה שהזכרת עם את מנדלבליט, עם הנועל אותו וכל הדברים האלה, השפה הזאת, ופוקס, אתה תיתן לנו אחר כך קצת פרשנות משפטית על הדבר כזה שלא היה קורה בשום מדינה אחרת, רק בישראל הכל אפשרי, וזה גם עובר לסדר היום, כאילו לא קרה שום דבר, אנחנו רוצים לחזור לבית המשפט, יערה זרד, שוב איתך. כן, לפני דקות אחדות שאול אלוביץ' שעבר כאן מאחורינו כבר הגיע לבית המשפט. אנחנו גם שומעים כאן ברקע את המפגינים, יש כאן הפגנות נגד ראש הממשלה, כבר התרגלנו אליהם, אנחנו שומעים אותם גם ברקע. הם עומדים מאחורי ההבטחה, הם לא מגיעים לקרבת בית המשפט, ועדיין אנחנו כל הזמן שומעים אותם ברקע. וצריך לומר, כבר אמרנו, הבטחה מאוד מאוד גדולה מחוץ לבית המשפט המחוזי כאן בירושלים. ראש הממשלה, כאמור, הולך לקפור באשמה, הוא הולך, אנחנו כבר מכירים, התשובות עוברים בעוד מועד, ואנחנו יודעים שהוא הולך לקפור באשמה. גרינצייג, אתה שומע אותם כל הזמן, אם אתה שירים כן, שלהם. כן, זה ממש נורא, אבל בשבילם זה יום חג, בשביל זה הם מחכים. כן. זה, את יודעת, מדליק אותם, מחזיק אותם, בשביל זה בדיוק עושים את המשפט הזה עכשיו. זה מתחבר למה שדיברנו פה קודם. המטרה בקיום המשפט הזה זה לייצר את המצב הזה של מפגינים ושל כל הרעש מסביב וכל הטרסק והשידורים, והכל מיועד לחלחל לאנשים. יש פה כביכול ראש ממשלה שיושב עליו איזה, יש עליו איזה עננה,
ובואי נגיד את האמת, אתמול דיברנו עם עורך דין ציון אמיר, שראה כבר משפט או שתיים בחייו, כן. ושאלנו אותו האם הוא ראה משפט שהפרקליטות כל כך הרבה פעמים חזרה בה ושינתה ושיחקה ומחקה והתחמקה, והוא אמר שהוא לא זוכר דבר דומה לזה. ואין אישורי יועמ"ש, דברים נכון. שיוסף פוקס דיבר עליהם באולפן. אז כן, בוא, אז אנחנו כאן נמשיך לעדכן אתכם כל כמה דקות. צריך להגיד, מתחילים להגיע לכאן, המשפט כבר מגיעים ככה לרגע, בתשע יפתח משפטו הדיון, במשפטו של ראש הממשלה נתניהו. תודה יערה, תודה אבישי. צריך לומר, עורדין יוסף פוקס, המדינה היחידה שיש בה כל כך הרבה אירועים. תראה כן. כמה אירועים, מדינה כל כך קטנה שמייצרת כל הזמן כן, דברים, אבל צריך לומר... חדשות הן בקצב שמעבר למבזקים. מעבר למבזקים. הזכירו כאן גם את אלוביץ' ואת כולם, ואנחנו צריך לומר גם הפרקליטים של אלוביץ' עושים עבודה כאן יוצא דופן מעניינת, אנחנו רואים את הדברים שיוצאים בעקבות מאבק, אתה יודע, הם לא עובדים מן הסתם ביחד, פרקליטי הצדדים, אבל הם משדרים יחד, כי זה אותן הבעיות בשני הצדדים. זה נכון, אני רוצה אולי, אם התייחסת לזוג, בני הזוג אלוביץ' ולסנגוריהם, הם עצמם, צריך לומר, אנשים לא צעירים גם, ומאוד בקלות, אנשים במצב שלהם, היו יכולים לבוא ולהתקפל ולומר, בסדר, חתנו, בוא נעשה איזה עסקת טיעון וכו'. אני חייב לומר, לגבי העמידה המדהימה של ראש הממשלה, כנגד כל התיקים התפורים האלה, זה כבר דנו פה המון. לא הרבה מדברים על הנושא של אלוביץ'. אדם עמיד לשון המתה, אדם שיכול היה, בוא נאמר, לעשות איזו עסקה, לא יודע בכלל, נותנים לו לשבת בפועל, אבל הוא נלחם על חפותו. אגב, בעניין הזה של משפט נתניהו, בכלל, היפכות היוצרות. אני מדי יום בודק מה קורה בתקשורת לגבי משפט נתניהו. כל כך הרבה פעמים ראיתי את המונח הזה שכאילו היפכות היוצרות, כאילו נתניהו צריך להילחם פה. אני אומר, המצב הוא בדיוק הפוך. נתניהו חף מפשע כל עוד לא הוכח אחרת, והפרקליטות צריכה להרשיע אותו מעל הספק סביר, ולמצוא שהוא אשם, מה שנראה מאוד מאוד קשה וסבוך, במצב שבו הפרקליטות נמצאת בתיקים עליהם. זה ככה באופן כללי על הנאשמים פה, ושלא נשכח את נוני מוזס, אמרתי ככה בחצי הומור, שבפעם הראשונה אי פעם שנוני מוזס אמר שנתניהו צודק במשהו, זה שהוא כפר בעובדות כתב, שהוא כופר בעובדות כתב האישום, ואומר מה פתאום, לא היה פה שוחד ולא היה שום דבר. כן, אני אומר, תשמע, אני מסתכל אני מחפש את הציוצים, אני לא מדבר עכשיו על הליכוד שיש שם דממה ולא מדברים, אני מדבר על, אתה יודע, על מפלגות הימין, גם על אלה, אתה יודע, בנט, שקד, סמוטריץ', כל אלה. אתה מצפה בבוקר הזה שיגידו, ראש ממשלה שעומד לדין, אנחנו מאמינים בחפותו, אנחנו מקווים, אנחנו זה, והכל נשאר, הכל נשאר פוליטי. אנחנו רואים עכשיו, כן, מי נכנס עכשיו לאולם שם? אלוביץ' שנכנס כעת, אנחנו ראינו בתמונות, נכנס לאולם בית המשפט, אוטוטו הכל שם מתחיל, עוד מתיוסי תעשה לנו סדר מה הולך להיות הרצף הזה בכניסה לבית המשפט, כולל ההצגה שמנסים לעשות, כי זה חלק מהמשחק, אבל שוב, הלל, אנחנו לא רואים בבוקר הזה, לא אתמול, לא שלשום, ראש ממשלה עומד למשפט, משפט החשוב אולי בהיסטוריה, מעניין בנושא הזה, משפט שאני חושב שכל העולם מכיר ויודע עליו, וכאן בארץ בחירות יותר חשוב להם מאשר להגן על הצדק. כן, ללא ספק, המשפט הזה שהוא בא באמת בסיעה של מערכת הבחירות, אני חושב שאם יש איזשהו גורם פוליטי בכלל המשחק הזה, שלא מתעל את זה, בין אם זה לחזק את המלחמה במערכת המשפט, שזה מהצד הימני. אגב, גם אנשים כמו בן גביר ושמחה רוטמן, שהם ידועים כמתנגדים למערכת המשפט, גם אותם אנחנו לא שומעים כרגע, זה מאוד מוזר לי. באמת, הדממה כרגע שיש... כן, אבל אותם שמענו בימים האחרונים, פחות הם כן, מתבטאים, יושבים באולפנים מתבטאים. מתבטאים. גם רוטמן, גם בן גביר, הם אומרים שזה... הם מדברים על הנושא הזה, מדברים על מערכת המשפט בכלל הבעייתית, ומהצד השמאלי, בסופו של דבר, גם מה שחשוב לאנשים... טוב, שם אתה לא מצפה, בשמאל אתה לא מצפה. לא, זה לא טועה שהאג'נדה שלהם. ברור, בלי זה מה יש להם למכור, לא נשאר שום דבר. מבחינת האמירות, מה שמעניין אותם זה להזיק לאיש, ולא באמת שהצדק יעשה, וזה משהו שאני חושב שצריכים באמת לדרוש אותו מימין ומשמאל, שבסופו של דבר, אם התיקים ייפלו, לא ייפלו, שיהיה כאן צדק אמיתי, ואם יש מחדלים, שהמחדלים הללו יבואו לידי תיקון אמיתי של מערכת המשפט, ולא יעברו כלאחר יד. כן, הייתי אומר, הייתי מציג את זה כך. ראשית, המילה תקדים, זה המילה שחוזרת על עצמה מתחילת הדרך במשפט נתניהו. פעם ראשונה
שמגישים כתב אישום במדינת ישראל אי פעם נגד ראש ממשלה מכהן. פעם ראשונה אי פעם שמגישים כתב אישום נגד אדם כלשהו, שהעבירה שהוא מייחסים לו היא סיקור רועד בתקשורת. פעם ראשונה אי פעם שמגישים כתב אישום על עבירה שאדם לא סירב מספיק מהר להצעת שוחד. פעם ראשונה שמגישים מאות אירועים בתוך כתב אישום שהנאשם לא נחקר עליהם. זאת אומרת, אנחנו... פעם ראשונה פה... שחוקרים בלי אישור. נכון, פעם ראשונה, אכן, ושלא רק כך, הזכרת לי, פעם ראשונה שבאותם מקרים שחוק יסוד דורש אישור יועץ משפטי לממשלה, שהם ניתנו בעל פה ולמפרע ובדיעבד. ובכאילו. אגב, אנשים לא יודעים, גם לגבי שופטים, זה אותו חוק מקביל, כשרוצים לפתוח בחקירה פלילית נגד שופט, צריך אישור. צריך אישור. כל כתוב. המקרים שהיו עד היום, אגב, גם נגד שופט בית משפט העליון דנצינגר, ההחלטה התקבלה על ידי ויינשטיין, היועץ המשפטי הקודם, ניתן אישור בכתב, מסודר. על פי חוק, צריך לומר, על פי יסוד. על פי חוק יסוד, זה מה שכתוב בחוק. וגם בהקשר של ראש הממשלה שרון, נזכיר עליו השלום, גם כן הרי נפתחה חקירה פלילית, הוא היה ראש, בזמן שהוא כיהן כראש ממשלה, ואז מזוז סגר את התיק, אנחנו נזכיר אולי לציבור על מה הוא נחשד. הוא נחשד שבנו קיבל שוחד כאילו בשבילו של 600 אלף דולר כדי לשוטט באינטרנט ולחפש איים, ועל זה אמר היועץ המשפטי לממשלה מזוז, זה סכום סביר והוא סגר את התיק. מכל מקום, הדברים פה נעשו ברשלנות פושעת, הייתי אומר את זה בצורה כזאת, ואני חושב שגם אם בית משפט המחוזי לא יבטל את כתב האישום בשל אותם פגמים, אני מאמין שיפסלו כל תוצרי החקירה שהושגו שלא קדים. יש עוד דבר אחד שהוא פעם ראשונה, זה פעם ראשונה שהלכו ובתיק אשקלון עם ראש העיר, דחפו את הסיקור האוהד הזה בכוונה כדי להכשיר את התיק הזה. כן, צריך זה, לומר. זה נכון. אגב, שמה הוא לא הורשע בסעיף הזה. אבל, כן, אבל הסעיף עלה מש... כדי להראות נכון, שקיים היה, סעיף כזה. היה מי שסבר וראה קשר בין הדברים. שגם כי... השופטת שם, מרגולין אם אני לא טועה, נכון, גם כן פתאום הגיע. אני כן, אני רק אומר לגבי הטיימינג, זה היה אחרי שהתיקים האלה כבר התבשלו, ויש מי שרצה לקשור שהיה פה טסט קייס. אז אנחנו עוד ניגע בזה, אנחנו רוצים לחזור שם לבית המשפט, יערה, אנחנו איתך. כן. אז אנחנו כאן בית המשפט המחוזי, אבי, שוב שלום. שלום וברכה. בוא נדבר רגע על כל הדיון הזה שמתקיים כאן היום. יש את האמירה המפורסמת, יוסי פוקס הזכיר אותה באולפן, האמירה של נשיאת העליון נאור לשעבר. תראי, מה שקורה כאן זה מבחן אישי של מנדלבית. מנדלבית הפך את זה לקרב אישי שלו. את רואה שהוא רודף את נתניהו בנושא של החזר כספים על דברים אחרים, של סיוע למימון המשפט, הוא רודף אותו. את רואה בהקשרים פוליטיים, כמו הסיפור עם גנץ, שהיה עכשיו הקטטה על סגירה, על הסגר, שזה דבר הכי בנאלי והכי בסיסי, הוא מוצא איזה פרשנות עקומה בשביל לייצר פריטטיות שלא קיימת, ולעצור את הסגר. כל דבר שהוא יכול כעת לתקוע מקלות בגלגלים של נתניהו, הוא יעשה. זה קרב אישי שלו, כי ברור לו דבר אחד. אם ראש הממשלה יזוכה, זה לא רק שראש הממשלה יזוכה מהתיקים, זה יהיה כתב אישום על מנדלבליט. זה יהיה אמירה שכל ההתנהלות הייתה פה פלילית ופסולה. האמירה הזו של נאור, לדעתי, מצטערת עליה היום, שהמשפט הזה הוא גם משפטו של מנדלבליט. ואתמול, אתה יודע, גם דברים שאומר אתמול יושב ראש הכנסת יריב לוין, הוא גם התייחס לדבר הזה. הוא אומר, ברגע שאנחנו רואים את ההתנהלות, הרי גם לגבי האמירה, אני נועל, כן, נועל את ראש הממשלה, נתניהו, בחוות הדעת שלו, אומר יושב ראש הכנסת, היועץ המשפטי לא צריך לנעול את ראש הממשלה, או בכלל מי משרי הממשלה. היועץ המשפטי לממשלה צריך לייעץ, צריך לייעץ אבל, גם אם יש איזושהי מחלוקת משפטית, הוא צריך לסייע לשרים ולראש הממשלה לעבור את המשוכה המשפטית. לא לנעול כפי שעשה. הוא מחפש להיות האיש עם הכוח ביד. ולכן האמירה הזאת, היא, אתה יודע, היא פשוט מהדהדת, והיא פשוט חרפה, והיא מעידה לא מעט על מה שאנחנו רואים כאן היום. הדיון הזה מתקיים, נגיד שוב, אנחנו היום נדע מתי ייקבעו הדיונים הבאים, וזה המשמעות למעשה, האם זה יהיה משפט ראווה לפני הבחירות, או לאחרי הבחירות. אני אומר שוב, המשמעויות של המשפט הזה, את יודעת, הרבה אוהבים להתייחס לזה כמשפט פרסונלי, משפט נתניהו, ואז כאילו, מה כל הימין מגן פה, אם ראש הממשלה חשוד בכל מיני חשדות, זה לא נכון, המשפט הוא לא משפט נתניהו. המשפט הוא על מי, למי יש את הכוח במדינה הזאת? האם המערכת המשפטית, פקידים לא נבחרים, שיכולים לעשות כרצונם, להדיח שרים, להדיח ראש ממשלה, להכתיב לו איך הוא יתנהג,
או האם נבחרי הציבור, האם אנחנו דיקטטורה משפטית או דמוקרטיה ייצוגית. זה הסיפור, זה המשפט הזה כעת. והתיקים האלה שאנחנו מלווים פעם אחר פעם, אנחנו רואים את כל מה שקורה סביבם ובעיות בחקירה וכולי, זה נותן לציבור הישראלי הצצה באמת איך הדברים מתנהלים וכמה משמעות יש למערכת המשפט, ליועצים המשפטיים מול קובעי מדיניות, נבחרי הציבור. תחשבי יותר מזה, חושב לעצמו האזרח הפשוט, אם מול ראש ממשלה מייזה פרקליטות להתנהל בצורה כל כך מסואבת, וכל הג'ורה שיוצאת החוצה, וכל מה שקורה שם, שבאמת אין מילים יפות לתאר את זה. מה יעשה אזרח פשוט שמחליטים להתלבש עליו? מה קורה עם אדם רגיל, לא מוצחן בעיני מנדלבליט, בסדר? לא רק בגלל שהוא אמר פרשת משפטים. ולא רק מנדלבליט. אפרופו, אנחנו בדיוק, את יודעת, אנחנו פרשת השבוע, פרשת משפטים בושה. השבוע, פרשת משפטים. כן. בועז, אנחנו מחזירים את השידור אליך. כאמור, אמרנו, שאול אלוביץ' עבר כאן, מאחורינו, אנחנו מחכים ליתר הנאשמים במשפט הזה. ברגע שהם יעברו כאן גם נעדכן, בתשע נפתח הדיון. כן, תודה הרב אבי שם בבית המשפט המחוזי. פרשת משפטים, כן, אני יוסי פוקס לא יכול לצרף את המילה בושה לפרשת שבוע, צריך לומר. אולי התנהלות של מנדלבליט היא הבושה, הפרשה זה דבר הרבה יותר מעניין חשוב. מעניין שחלפה שנה כבר מה... כן, שנה חלפה מהאירוע, זאת אומרת, האירוע פורסם קצת באיחור, אבל בטח יש עוד אירועים שאנחנו עוד נפרסם במהלך הדרך, כל פעם יש דברים חדשים. שני דברים אני רוצה לקחת אותך, אחד לנועל הזה, שאלה אנשים שמנהלים את המשפט של נתניהו, וגם מול נתניהו צפויה לשבת בדקות הקרובות ליד בן ארי, שהיא אדם שביצע עבירה. נכון. גם על פי מה שהיא אומרת. איך זה מסתדר? אז אני אלך לפי הסדר שלך. בנושא הזה של ההתנהלות של מנדלבליט, אולי ניתן פה את הרקע הבעייתי. יש פה מצב של ניגוד עניינים מובנה בין מי שמייעץ לממשלה ואמור לתת סיוע לממשלה ולשריה לבצע את המדיניות של הממשלה בכל האמצעים החוקיים שעומדים לרשותם, לבין העובדה שהוא התובע, עומד בראש התביעה, והוא התובע במשפט פלילי נגד ראש הממשלה, ויש לו אינטרס, אין מה לעשות, יש לו אינטרס שמה שהוא תפר יצליח. ולכן במצב הזה הוא בניגוד עניינים גדול לאין שיעור מזה של נתניהו, זה אומנם ניגוד עניינים מובנה, אבל מסיבה תמוהה הייתי אומר, הוא לא מטיל על עצמו שום מגבלות בהתנהלות שלו מול נתניהו, אבל כשהוא מגיב לבגץ, הוא מטיל את כל המגבלות בעולם על נתניהו, שכביכול נתניהו בניגוד עניינים, כי הוא ממשיך להיות ראש הממשלה. ונשאלת השאלה, איך זה יכול להיות? זה אותו חוק יסוד הממשלה, שמאפשר לראש הממשלה להמשיך ולכהן עד פסק דין חלוט, זה אותו חוק יסוד הממשלה שמאפשר ליועץ המשפטי לממשלה להגיש כתב אישום. ולכן צריך לומר את הדברים הללו. בעקבות זה, באמת רואים שכל השיח של מנדלבליט מול נתניהו, זה שיח עוין של מי שנמצא בצד השני של העירייה. ורואים את זה כל הזמן. איזה מין שפה זאת? בוא נאמר אפילו שהיועץ סבור שבממשלה פריטטית זה הולך לפי גושים, וצריך הסכמה ששני הגושים אחרת ההחלטה. אפשר להתווכח על הפרשנות. מה זה נועל אותו? הרי זה מסגיר, הביטוי הזה מסגיר את זה, שחוות דעתו היא לא עניינית. חוות דעתו היא מוטה לרעת נתניהו, כי הוא עושה כרגע, מה לעשות, בפועל, בחיסולו הפוליטי, הוא לפחות מנסה לעסוק בזה, ראינו את זה לכל אורך הדרך, וראיתי גם את התגובה של היועץ. כמובן, הוא כמובן אפילו נותן אפילו הסבר מינימלי להתבטאות הזאת. אגב, מילה אחת, הוא נותן חוות דעת, כאילו, והוצאו דברים מהקשרם וכו'. אני רוצה לומר עוד מילה בהקשר למה שהיא אמרה על האמירה של נשיאת בית משפט העליון. היא אמרה בצדק. זה משפט גם של מנדלבליט וגם של יד בן ארי, אפרופו מה שאמרת, נגיד על זה עוד מעט מילה. עכשיו, מדוע הדבר הזה... רק נעדכן שכעת מגיע ראש הממשלה, של ראש הממשלה מגיע שם לבית המשפט, עומת ראש הממשלה ייכנס ואנחנו נהיה שם בשידור. כן, יוסי. כן, רק נשלים ונאמר שדווקא משום שהמחוקק בחוק יסוד הסמיך אך ורק את היועץ המשפטי לממשלה להגיש כתב אישום נגד ראש ממשלה, ואחרי שבכל שלב הוא היה צריך לתת את האישור שלו לפתוח בחקירה, צריך להבין שמה שקרה פה בהתנהלות שלו זה ליקוי מאורות. זה שבמדינת ישראל מצד אחד הרי מציגים אותנו כרוצים להביא ראייה מכך שאנחנו מדינה דמוקרטית למופת, מזה שבית משפט במדינת ישראל העמיד לדין נשיא מדינה, רב ראשי, וגם ראשי ממשלה לשעבר, וגם עכשיו ראש ממשלה מכהן. הייתי מצטרף לחגיגה הדמוקרטית הזאת, אילו התהליך היה מתבצע כדין.
ברגע שהתהליך יתבצע באופן כל כך פגום, אני חושב שזו הפגיעה הגדולה ביותר בדמוקרטיה הישראלית, ואנחנו רואים את זה פעם אחר פעם, מן הסתם גם היום. כן, טוב, אנחנו נצא להפסקונת קצרה, מיד נשוב ונהיה בבית המשפט, שם ראש הממשלה אמור להגיע כל רגע. חזרנו, חברים יקרים, ראש הממשלה הגיע כעת לבית המשפט המחוזי בירושלים, צריך לומר, הבטחה כבדה מאוד, מסוק באוויר, צלפים שנמצאים שם, חלק מכל מערך ההבטחה הגדול על זה, צריך לומר, אחד מהאנשים הבכירים בעולם, ראש הממשלה בנימין נתניהו, זו השיירה שהגיעה לפני ממש דקות בודדות לבית המשפט. יוסי פוקס, אנחנו רואים את התמונות, זאת אומרת, אנחנו נהיה שם עם עם יערה והחבר'ה שלנו שנמצאים שם, אבל בהחלט מצד אחד דמוקרטיה ומשפט והכל, אבל מצד שני, מאחר ואנחנו מכירים את כל הנתונים, וגם בית המשפט כבר אמר את דברו על חלק מהנתונים, יום עצוב איך שהעסק הזה נראה. כן, הייתי נותן פה דוגמה מהמשפט העברי. אנחנו יודעים שהמרחק בין קידוש השם לחילול השם הוא כחוט השערה. זה בדיוק מה שקורה פה. המרחק בין חגיגה דמוקרטית, שאפשר לה, שבמדינה מעמידה לדין, אפילו ראש ממשלה, לבין פגיעה בדמוקרטיה, כשתופרים תיק ומעמידים לדין על אישומים מופרכים ותקדימיים, אני אומר, זה מרחק, זה כחוט השערה, ובעיניי הפגיעה שנעשתה כאן, במוסד של ראש הממשלה, היא חמורה מאוד. מצטרף אלינו השר לביטחון הפנים, אמיר אוחנה, בוקר טוב. בוקר טוב למאזינים ולצופים. אז אנחנו במקביל אליך רואים גם את התמונות שם מבית המשפט המחוזי, ראש הממשלה שמגיע לשם ממש כעת. יום לא פשוט, צריך לומר. כן, תקוותי שבית המשפט יוציא לאור את הצדק ואת האמת שלא היו בפועלן של רשויות התביעה, של הפרקליטות, של היועץ המשפטי לממשלה עד כה. ואנחנו נחכה ונראה אם אכן כך יהיה. אז דיבר יושב ראש הכנסת יריב לוין, שמעתי אותו מתבטא ואומר שזה לא בתקופה כזאת צריך לעשות, בתקופת בחירות לנהל משפט, כי זה השפעה ישירה, ודומה שעם כל אולי פוליטיקאי אחר מהשמאל באמת זה היה מתקבל, אבל כשמדובר בראש הממשלה זה לא כך. תראה, אנחנו נמצאים בשלב מאוד מקדמי, אנחנו בשלב ההקראה והטענות המקדמיות, השלב הבא הוא אכן שלב ההוכחות, בדרך כלל, אני אומר את זה מניסיוני של כעשור, כעורך דין בתחום הפלילי, יש פער בין השלב הראשון לשלב השני, והפער הזה הוא של חודשים, כך זה בדרך כלל. אם בית המשפט, ועוד במגה תיק שכזה, יחליט לקבוע הוכחות על תקופת בחירות, דומני שזו תהיה החלטה פוליטית ולא משפטית, כמו ההחלטה שבזמנו לקח היועץ המשפטי לממשלה להגיש את כתב האישום לפני בחירות, להגיש את כתב החשדות לפני הבחירות. ואני סבור שזה דבר שבית המשפט ירצה להימנע מלעשות. אם הוא יעשה את הדבר הזה, אתה יודע מה, אני לא בטוח שזה לא יועיל לנו מבחינה פוליטית. אני מדבר על כך שהציבור יראה את העוול ואת חוסר הצדק, כן. וכנראה בדיוק יאמר את דברו בקלפי. בדיוק הנקודה שרציתי לשאול אותך, כי אנחנו רואים שלמרות הכל, הליכוד אולי זו המפלגה היחידה שרק עולה בסקרים. א', עולה, וב', חצתה את גבול ה-30 מנדטים, כשכל המפלגות האחרות אינן מגיעות ל-20. כלומר, גם המפלגה הבאה בתור בגודל שלה היא 14-15 מנדטים, כלומר כמחצית. ולכן אני סבור שאין זולת נתניהו מי שיוכל להרכיב את הממשלה הבאה, אלא אם כן תהיה קונסטלציה מאוד מאוד מוזרה של יאיר לפיד, יחד עם מרץ הערבים, גדעון סער, ואני יודע מי עוד יכול לחבור, ליברמן כמובן. בלי בנט זה לא יכול ללכת, אתה יודע. נכון, נכון, ואני סבור שברגע האמת אזרחי ישראל כולם בקלפי, אתה יודע, מאחורי הפרגוד, כשאתה רק עם המצפון שלך, אתה רואה מי הביא את ישראל לשיאים, באמת, החיסונים. אתה רואה את הגרף, אתה נדהם. אתה נדהם איך ישראל הקטנה, המדינה הצעירה הזאת, הגיעה להיות מעצמת חיסונים עולמית, מתקשרים מנהיגים מכל העולם. אני עד לזה בעצמי.
מנהיגים מכל העולם ומבקשים מישראל אם היא יכולה להעביר מספר חיסונים. זה דבר מדהים. אתה רואה את היחסים הבינלאומיים, הסכמי שלום שנערמים בזה אחר זה. אתה רואה את המצב הביטחוני הטוב ביותר שהיה כאן. אתה רואה את המצב הכלכלי, שאומנם בגלל הקורונה, כמו בכל העולם, הוא קשה, אבל יחסית למדינות אחרות, מצב הכלכלה שלנו מצוין. אז כשאתה רואה את כל אלה, בסוף אתה מבין שבאמת, כמו שאמר רון חולדאי, יש מנהיג בישראל וקוראים לו בנימין נתניהו. אולי לזה גם נוסיף שהנה עכשיו אנחנו רואים גם טיפול, יותר טיפול בחברה הערבית, גם עם הקמת התחנות המתוכננת הנוספת, לאחר שכבר הוקמו תחנות, כל הדברים האלה מסביב, יחד עם הטיפול הזה בקורונה, איכן אתם מבחינת משטרת ישראל בעניין הזה? קודם כל, הפעילות מול החברה הערבית היא לטובת אזרחי ישראל כולם. אזרחי ישראל הערבים ואזרחי ישראל הלא ערבים. משום שהפשיעה, כשהיא מרימה את הראש כפי שהיא מרימה, פוגעת בכולם. ואנחנו חושבים שתפקידה של משטרת ישראל לספק חוק וסדר וביטחון לכל אזרחי ישראל. אכן, כמו שאמרת בצדק, בשנים האחרונות יותר מאי פעם קמו תחנות משטרה ביישובים הערביים. השירות שניתן למגזר הערבי, כולל שוטרים בני המגזר הערבי שגויסו, הוא טוב מאי פעם. ואנחנו מתכוונים לא רק להמשיך בזה, אלא להעצים ולהעלות את זה הילוך. זה מה שאתה רואה בשבועות האחרונים. אתה יודע, לפני שבועיים 145 עצורים בלילה אחד בתורען, ולפני כן בטובה, אתה רואה את הימם ואת היסמגים ואת החטיבה הטקטית של מג"ב מבצעת מעצרים ותפיסות כלי נשק ותפיסות כספים. ואתה רואה את הדבר הזה גם בתמרה, אגב, לפני האירוע המצייר שבו מצא את מותו אחמד חיג'אזי, וכולנו הבנו על כך צער, בבוקרו של אותו יום 19 עצורים בתמרה עם כלי נשק, עם הישגים רבים שמשטרת ישראל משיגה בתקופה הזאת. ואני חושב שרבים מבני החברה הערבית רואים ומעריכים זאת, ואני גם מאמין שיביאו את זה לידי ביטוי בקלפי, כי הם מבינים אחרי כל כך הרבה שנים שהנציגים שלהם בכנסת עסקו רק בעזה ובסוריה ללכת ללחך את פנחתו של אסד, כן? הם מבינים שאנחנו צריכים מנהיגות אמיתית שתתעסק בבעיות שמטרידות אותן, בצרות שמטרידות אותן. זה מה שאנחנו עושים, זה מה שנמשיך לעשות. השר לביטחון הפנים, אמיר אוחנה, תודה רבה לך על הדברים ובוקר טוב. תודה לך, בועז, בשורות טובות. כן, ראינו את הצוות של ראש הממשלה, פרקליטי ראש הממשלה נכנסים שם לאולם בית המשפט. אנחנו עוברים, חוזרים אלייך, יערה זרת, שם בבית המשפט המחוזי. כן, נגיד שגם עורכת הדין ליאת בן-ארי, התובעת במשפט ראש הממשלה, עברה מאחורינו, נכנסה לחדר הדיונים. גרינצייג, אנחנו רוצים להגיד כמה מילים על ההבטחה שפרוסה כאן, באמת הבטחת באמת חסרת תקדים. אנחנו רואים פה פריסה מאוד משמעותית. כן, דברים שלא ראינו. מכל הכיוונים, בוא נגיד, על הקרקע, באוויר, מכל מקום. כמעט בים וביבשה, אפשר לומר, בכל מקום. ואני רוצה להזכיר בהקשר הזה, יש סיבה טובה. זאת אומרת, החשש שעזבית זה שזה אזור קצת בעייתי מבחינת זה שמזרח ירושלים, הסיפור של המפגינים, וראינו כבר תופעות אלימות בפריצות מחסומים, בניסיונות לפרוץ לבלפור עם כל מיני ביטויים של להפיל את הבסטיליה, עם אלימות מול שוטרים שראינו כמה וכמה פעמים. הגיעו לשער האחרון לביתו של ראש הממשלה, צריך לומר את זה. רק השבוע ראינו שוטרים מותקפים שם. זה אנרכיזם לכל דבר ועניין, ויש הצדקה להיערכות כזאת. ותמיד כשיש לך 100, 200, 300 אנרכיסטים שמתאספים באיזה מקום, יש חשש שאדם בודד יחליט שהוא לוקח את האנרכיזם שלו צעד אחד קדימה חלילה, ובוחר לעשות דברים שאני לא רוצה אפילו להגיד אותם בצורה זה. ואת יודעת, ראינו דוגמה חיה מארצות הברית, מה שקרה שם כששנייה אחת מישהו לא נערך נכון. כן. ולכן טוב שכוחות הביטחון פערוכים באמת בפריסה מקיפה בצורה מוחלטת. כן. ונקווה שבאמת לא נראה פה איזה אירוע חריג, וגם בבלפור. כן, שמענו גם את שיירת ראש הממשלה. ראש הממשלה, שמענו את השיירה ככה עוברת כאן בכביש. בוא, אז השידור אליך, אנחנו מחכים לדיון שיפתח ממש עוד זמן קצר. מחכים לדיון שיפתח, תודה רבה יערה ואבי שם בבית המשפט המחוזי. מחכים לדיון, יוסי, אנחנו מחכים את זה לשניים, דיון והצגה. דיון והצגה, כן, הצגה להפור. ודיון. להצגה, כן, הצגה. אבל אולי נאמר ככה, יש פה, כמו שאמרנו, יש שלושה רתיקים שנכללו בכתב אישום אחד. אנחנו בשלב שבו הנאשמים כולם, ארבעה נאשמים, ראש הממשלה הנאשם הראשון, אחרי זה בני הזוג אלוביץ' ואחרי זה נוני מוזס. כל הנאשמים צריכים להשיב לאישומים נגדם. אגב, הדרך שבה משיבים זה לא אם כופרים בעבירה, אלא בעובדות. וארבעת הנאשמים מתכוונים לכפור
בכל עובדות כתב האישום. לגבי, לכל הפחות, לגבי נתניהו, ידוע לי שסניגוריו טוענים, ייתכן שהוא אמר את זה גם מפיו, אגב, בנושא הזה של תשובה לאישום, לפעמים הנאשם נותן את התשובה לאישום בקולו, גם כשהוא מיוצג, ולעיתים הסניגורים אומרים את זה. אבל צריך לומר נקודה שגם אמרנו אותה, שמעבר לטענה שהם כופרים בעובדות, מה שנתניהו אומר גם, שגם עובדות שהתבררו כנכונות, ככל ויהיו כאלה, הן לא מקימות עבירה פלילית. זה סעיף נוסף, בדרך כלל זו טענה מקדמית. לצערי, אני אומר, בית משפט המחוזי קצת הפך את הסדר, ואם הוא היה רוצ, אם היה סיכוי לקבלת טענת סנגורי נתניהו, שצריך לבטל את האישומים בהיעדר אישורי יועץ מסודרים, היה צריך להתקיים קודם הדיון בבקשות הללו, ורק אחר כך הדיון בתשובת הנאשמים לאישום. זה שבית משפט קבע את הסדר הפוך, והורה לנאשמים קודם להשיב לאישומים, המשמעות היא שבית משפט לא מתכוון לבטל את האישומים, ולכל היותר אני מקווה שהוא יפסול את תוצרי החקירה שהושגו לפני אישורי היועץ המשפטי לממשלה. כן, כמובן, תשמע, אני רואה כאן את התגובות, אני אומר גם הלל וגם יוסי, רבים מאמינים ובטוחים שמשפט, שתיקים תפורים, צריך לומר, זו הרגשה כללית של העם בכלל שאיבד אמון במערכת המשפט, צריך לומר, הלל עד לרגע זה, דממה. זאת אומרת, אנחנו חוץ מהשר אוחנה שאנחנו מעלים כאן, והתבטאות שהייתה בבוקר של יואב קיש, שום דבר, כלל השרים, כנראה מדובר גם במשהו שהוא... אין מין הוראה כזאת, אולי לא רוצים להתבטא. להוריד מסדר היום את המשפט. כי צריך לזכור שהדיון הקודם, הסמיכות של הדיון הזה לפני בחירות, היא משמעותית, כל אמירה יש לה... אבל גם אני רוצה להתייחס כמובן לדברים שהשר אוחנה אמר, שאם באמת אנחנו נראה שב-43 ימים שנותרו עד לבחירות, אנחנו נראה דווקא את השופטים ככה מתאמצים כדי להגיע ולהביא עוד דיון ועוד שלב, ככה באמת סמוך יותר למועד הבחירות, כנראה שבאמת אנחנו נראה שיש כאן איזושהי החלטה פוליטית ספציפית שמטרתה להזיק לנתניהו ביום הבחירות. אני רוצה לומר משפט אחד על העניין הזה. קודם כל אמר בצדק השר אוחנה, למעשה זו הפעם השלישית שסמוך לבחירות, יש לנו חלק מהסאגה הזה במשפט נתניהו. זה התחיל בכתב החשדות לפני מועד א', שהוא לא הבנו למה לא יוכל לחכות. כן. זה המשיך במועד ג', בהגשת כתב האישום בלחץ, וראינו שהוא עשה טעויות. בגלל זה הוא נראה כך. אנחנו בדיוק. ועכשיו אנחנו רואים שגם הדיון הזה מתקיים סמוך לבחירות. אני פה כן אגן על השופטים, שכשנקבע המועד הקודם שנדחה בגלל הסגר, זה היה לפני שהלכנו לבחירות. אני אומר את זה, ויש הבדל גדול בין היועץ המשפטי לממשלה, שלצערי אני אומר, הוא שחקן פוליטי לכל דבר ועניין, לבין בית משפט המחוזי. זו ערכה פלילית שאני עדיין נותן לה ליהנות מהספק שהיא תעשה פה משפט צדק. ונאמר רק דבר אחד, בעניין ההוכחות. אמר השר אוחנה, בדרך כלל זה לוקח חודשים ארוכים, וזה לא מתחיל מיד. אכן במשפט הזה, אגב, זה היה גם במשפט אולמרט, בית משפט אמר שהוא רוצה לקיים את הליך ההוכחות בצורה כזאת של 3 ימי דיונים בשבוע. כך הוא אמר. אז אם אנחנו מסתכלים על רשימת עדי התביעה, יש לנו 330, וזה התחיל אגב ב-333, וזה צמח ל-338 עדים. אם תעשה חישוב פשוט בו, אז אין עד שיקח פחות מיום של חקירה ראשית נגדית וחוזרת. אנחנו מדברים פה על הליך... הנה, ראש הממשלה נכנס כעת, ראינו את ראש הממשלה, אנחנו רואים עכשיו בשידור חי את ראש הממשלה נכנס לדיון, קודם לכן הגיע ליאת בן ארי. אני מכיר היטב את ראש הממשלה, אני אומר לכם חד וחלק, האיש... מאוד מאוד רגוע, יוסי והלל, צריך לומר, ראש הממשלה מרוכז בענייני ישראל, ולאו דווקא בנושא המשפטי, צריך לומר שיש לו צוות, יוסי, שיודע את מלאכתו, אנחנו רואים... מתקובי הפרקליטים הפלילים במדינה, עושים מלאכתם נאמנה, רואים את זה בכל התקופה. והכל ברוגע, בלי... אין התלהמות, אין... אגב, יש התלהמות מצד הפרקליטות, חד וחלק. כן, אתה רואה גם... התלהמות, אתה רואה את התגובות גם ליד בן ארי, ואנחנו רואים... נובעת מהמצוקה שהפרקליטות נמצאת בה. צריך לומר את זה, שאם יהיו פה זיכויים בתיקי 2000 ו-4000, שזה לא מופרך, הדברים האלה, יש הערכה כזאת אצל הרבה פליליסטים, זה יהיה יום הכיפורים של הפרקליטות. לא פחות. אני חייב להגיד לכם, אני מסתכל כאן על התגובות, השידור שלנו גם ברשת החברתית, בפייסבוק, תגובות כמו ישראל חדד, שמה ישראל, השם אלוקנו, שהצדק יצא לאור, ואתה רואה הרבה לבבות,
העם אוהב את נתניהו, לא יעזור שום דבר. אתה יודע, איך שלא הסתכלו על זה. אם העם לא אוהב את נתניהו, הוא לא היה ראש ממשלה כבר כמעט 12 שנים ככל שהוא רוצה, צריך לומר. בסופו של דבר, נתניהו, אני חושב, שהוא הראש ממשלה שזכה לפופולריות הגדולה ביותר, וכנראה מאוד שגם לכתבי האישום, גם לתיקים הפלילים, יש איזושהי, בעצם, לא רוצה להגיד יד בזה, אבל כאשר העם רואה שיש איש שהוא נרדף משפטית, הוא כן מגלה אליו איזשהו חמלה, ואני לא בטוח שאילולי כל כתבי האישום, נתניהו היה כל כך חזק היום פוליטית, אני כן חושב שדבר הזה מחזק אותו. שבסופו של דבר, ככל שרואים את הרדיפה, ככל שרואים ששוב באים ומתאמרים בו, דבר הזה מחזק אותו. אני פה תרשי לי לחלוק עליך, זה שיש גם עלייה במנדטים בגלל כתבי האישום, זה מתוך הגוש הזה שהפסיק להצביע בגלל תפירת התיקים. אנשים האמינו כי ראש הממשלה נתניהו עם ההישגים שלו, ועם כל הדברים, אם לא הדבשת הזאת, התפורה הזאת, היה היום עם 40 פלוס מנדטים. אני רוצה לומר לכם דבר מעניין בהקשר הזה. הרבה עשו השוואה בין כתבי האישום שהוגשו נגד ראש הממשלה לשעבר אולמרט. אנחנו יודעים ששם זה הוגש אחרי שהוא התפטר מתפקידו. לא דומה כלום. לא, אז אני רוצה לומר דבר מעניין. שזה בעיניי חלק מהתגובות האוהדות לנתניהו מעבר לתמיכה פוליטית. כשהציבור במדינת ישראל ראה מעטפות של מזומנים שראש ממשלה מקבל, הוא אמר, נגמר הסיפור, אולמרט נפלט מהזירה פוליטית. זה סיפור אחר לגמרי. כן, טוב, אנחנו רוצים, אבל סיקור אוהד. אנחנו רוצים, יוסי, לשוב שם לבית המשפט המחוזי, ברקע תמונות של ראש הממשלה שנמצא שם בשידור חי, הר הזרד, אנחנו איתך. בוא, אז אני אשתף אותך ככה בהרגשה האישית. עצוב לי מאוד התמונות הללו. אני רואה את ראש הממשלה נכנס, ובאמת עצוב לי, זה יום עצוב, עצוב שהגענו למקום הזה. גרינצייג, תגיד לי אתה, אני באמונה שלי מדובר פה קודם כל, משהו שלא צריך להגיע לבית המשפט, בראייה שלי בכלל תיקים שזה הזוי שהגענו עם תיקים כאלה, תיקים שנתפרו בצורה כל כך כל כך גסה, הזוי שהגענו למקום הזה, אף אחד במערכת המשפטית, היועץ המשפטי, הפרקליטות, להערכתי, אף אחד לא חשב שאנחנו נגיע ליום הזה ונתניהו יעמוד על שלו, יתייצב בבית המשפט וילחם על יומו ועל צדקת דרכו ועל האמת שלו. כן, הם בנו שהוא התקפל הרבה לפני זה מן הסתם. כן. אבל את יודעת, אמרת עצוב, זה עצוב ומיותר, וזה מיותר בשלושה שלבים. כי בשלב הראשון צריך להיות פה איזה חוק צרפתי בישראל, אם זה לא יקרה עכשיו אז בעתיד, שאי אפשר לחקור ראש ממשלה וגם לא שרים מכנים, כי מה שאנחנו רואים פה זה טירוף. ראינו את זה בעבירות מסוימות. ראינו את זה גם אצל ראשון של אחרים, אצל שרון, אצל אולמרט. את יודעת מה, ראש ממשלה חשוד ברצח זה עניין אחר, בסדר? אבל כל מיני הפרות אמונים שזה איזו עבירה שהיא לא ברורה, צריך להשאיר את זה מחוץ לסצנה. יגמור, יסיים את הקדנציה שלו, תתחיל לחקור. זה שלב ראשון. ואני רוצה להגיד משפט על החוק הצרפתי. כל האמירות שאני שומעת שזה לא דמוקרטי, קשקוש גמור. זה דמוקרטי. זה מאוד דמוקרטי. זה בסדר גמור. זה מאוד דמוקרטי כי מתחשבים בבחירת העם. זה לא אומר שמי שמכהן כראש ממשלה לא ייחקר. הוא ייחקר בתום כהונתו. נכון. עכשיו, השלב השני, אוקיי, החלטתם שאתם בכל זאת חוקרים את זה, היו צריכים לתת לראש הממשלה התנהלות נורמלית. כן. עצם העבירות פה הן מפוקפקות. אתה לא מעמיד ראש ממשלה לדין בעבירות כאילו שהן גבוליות, הן גבוליות לחלוטין, עבירות שאת יודעת, גרדו מתחת לאדמה כל מיני סעיפים, שוחד תקדימי שבחיים לא היה, וראינו אפילו שהריצו תוך כדי המשפט את איתמר שמעוני מאשקלון, דחפו נכון. לו מהר איזה סעיף כזה של, נכון. של סיכור, כדי לייצר איזה תקדים, תקדימי. כאילו יש תקדים משפטי כזה לסיכור תשמע, בשוחד. דיבר, והדבר השלישי, זה כן. כמו שדיברנו פה קודם, שגם אם החלטתם שהכל, שיש כתב אישום והכל בתוקף והכל זה, יש תקופות רגישות, גם בגלל הבחירות, גם בגלל הקורונה, היה מקום לחכות עם הדבר הזה. בועז דיבר באולפן על אמירות של חברי הכנסת מהליכוד, אז רק נגיד, בינתיים, מה שאנחנו שומעים ורואים ככה גם ברשתות חברתיות מפיצים חברי ליכוד, אז בינתיים מה שראינו, ואני אשמח לראות תגובות נוספות, כי השתיקה הזאת זה לא הגיוני שתהיה שתיקה כזאת, אז נחזור, אמיר אוחנה אמר אצלנו כאן בשידור, החלטה לקבוע דיוני הוכחות לפני הבחירות, זאת תהיה החלטה פוליטית ולא משפטית. כלומר, החלטה פוליטית של בית המשפט, זו אמירה חריפה של מי שהיה שר משפטים. הוא גם היה שר משפטים והוא גם משפטן במקצועו, זאת אומרת, זה לא שהוא בטעות היה בתפקיד הזה. כן, אז ללא ספק, אמירה מאוד מאוד מעניינת. אמיר אוחנה אצלנו, השר אמיר אוחנה. חברת הכנסת אוסנת מרק אומרת ככה, היום יוצא לדרך שלב נוסף בניסיון החיסול הפוליטי של שלטון הימין המכונה תיקי נתניהו.
נתניהו, גם היא אמירה חריפה של אנג'ליקוס. אני חושב שבארץ נהדרת יזכו אותה בעוד קטע מיוחד שיוקדש כדי להליג עליה זה. שיזכו, זה לא מעניין. אני מצפה מנבחרי הציבור של הימין, וגם של השמאל אגב, אבל בעיקר של הימין, להגיד את הדברים האלה, להיות איתנים מאחורי העמדות האלה. בסופו של דבר הם צריכים לזכור שהם הפה של חצי מאזרחי ישראל. חצי מהאזרחים בישראל בחרו שלוש פעמים בהם, ובמפלגות הדתיות שנלוות אליהם, רק, לא רק, אבל בעיקר בגלל הנושא הזה שעומד על הפרק. הנושא המשפטי זה הנושא המהותי, הכי מהותי שיש פה בבחירות האלה, והם מצפים שכל חבר כנסת בליכוד, שכל נבחר ציבור בליכוד, יגיד מעל השולחן, אנחנו צריכים רפורמה במערכת המשפט, המערכת ריכובה, אי אפשר להמשיך ככה, צריך להחליש את התפקיד של היועץ המשפטי, לפצל אותו, צריך להחליט את הכוח של מערכת המשפט, להחליש אותה, להזן מחדש את הרשויות במדינת ישראל, את האיזונים ובלמים. אז נגיד, סגן השר, יואב קיש גם אומר, אני אומר בצורה ברורה, הפרקליטות עושה קמפיין כדי לפגוע בימין. חד וחלק. תשמע, הפריים הזה של נבחרי הציבור מאחורי ראש הממשלה, מה שראינו בסיבוב הראשון של קמפיין הבחירות, אנחנו לא נראה היום, וגם ראש הממשלה ביקש מתומכיו לא להגיע היום לדיון, אבל האמירות האלה הן משמעותיות. לא ייתכן שפעם אחר פעם הימין יוריד את הראש בגלל איזשהו פחד של אווירה פוליטית, אווירה תקשורתית, ולא יגיד את הדברים נכוחים בצורה ברורה ובהירה. יש כאן קמפיין פוליטי. משפט פוליטי. יש כאן קמפיין פוליטי לכל דבר. של היועץ המשפטי, של הפרקליטות, של אנשים שהחליטו שהם רוצים לנהל את מדינת ישראל, שאנשים שדורסים, פשוט דורסים את הדמוקרטיה הישראלית. אני אוסיף לך עוד משהו. בסוף הדבר הזה חוזר אליהם כבומרנג. כי הרי ראינו שלוש סיבובים שהכוח של הימין, ובפרט הליכוד, גדל וגדל וגדל, מבחינת קולות אני מדבר, מבחינת מספר קולות. ואני חושב שהמשפט והגשת כתבי האישום שהייתה מכוונת, אנחנו זוכרים לפני הבחירות, כל זה השפיע הפוך. כי יש עליו, הרי מה קרה בהתחלה? כל אותו ימין ליברלי, מה שנקרא, המנדטים שבאמצע הכל אלה, הם כבר ברחו, הם כבר הושפעו מהתקשורת כבר בתחילת הסיפור, והם כבר ברחו למפלגות מרכז ושמאל. כן. מה שקורה עכשיו, לדעתי, זה שככל שהם קולטים יותר את הרדיפה, כל סיפור שדולף החוצה, מהיועץ המשפטי שמוחזק בגרון, ועד זה שהוא נועל את ראש הממשלה, כל דבר כזה מחזיר עוד קצת מהאנשים האלה הביתה. פתאום הם קולטים שמשהו פה לא נורמלי, שמשהו פה לא שפוי, שהשלטון החוק שהם כביכול להריצו, הוא שלטון של כנופיה דיקטטורית שעושה פה במדינה מה שהיא רוצה, ואת הדבר הזה חייבים לשנות. זה צריך להיות ברור על השולחן שאחרי הבחירות, אם וכאשר בעזרת השם הימין יצליח להרכיב ממשלה, שזה באמת, זה היעד הראשון. אמרת את זה בסוף, אבל זה הכי משמעותי. האם נצליח להרכיב פה ממשלת ימין באמת, ולא עוד כל מיני, אתה יודע, נספחים, כן, כמו שהיה לנו עד היום. שישימו כחלונים כאלה שישימו זה, כן. ואני אזכיר לך עוד משהו. או כחול לבנים. צריך לקחת דוגמה מהאמריקאים. כן. ג'ו ביידן בקושי שבועיים בבית הלבן, כבר הספיק להכניס לתוקף שורה של צווים, לשנות כללים. רק אתמול ראיתי על דן גרטלר שהוא כבר ביטל הקלות. טוב. הלוואי והייתה לנו משילות כזו. בועז, אנחנו חוזרים אליכם לאולפן. תודה, תודה יערה. ברקע אנחנו רואים שם את התמונות, מצטרף אלינו עכשיו רל סגל שלנו. בוקר טוב. בוקר אור, בועז. תשמע, אני מסתכל על התמונות, אני רואה בין השאר את ליאת בן-ארי, ואז אני אומר לעצמי, רגע, הרי אתה מכיר את התיק הזה נפלא של ליאת בן-ארי מכל הכיוונים, ואני אומר לעצמי, איך אחת שצריכה לעמוד לדין פלילי, מנהלת משפט מול מי שתפרו לו תיקים? אין לי הסבר אחר, כי זה... אין קורלציה בכלל בין האשמות שהיא צריכה הייתה לחטוף לעומת מה שמלבישים על ראש הממשלה. אני אגיד לך משהו, אנחנו נמצאים בפתחו של האירוע האסטרטגי הגדול ביותר בתולדות המשפט הישראלי. אני חושב שברמות מסוימות זה רגע מכריע ומכונן בתולדות העם היהודי. כי לפחות יש פה חצי מהאזרחים, אני לא אצלם, אבל גם אם הם דבר רק בשליש, שמבינים שמדובר פה במשפט פוליטי שמבוסס על תפירת תיקים, בפרקליטות מושחתת ורקובה, שכל יום נמצאים עוד ועוד כשלים, פרקליטות שמנקה את עצמה, מתכסה בהצטלות שלא מגיעות לה. אנחנו הגענו למצב שמערכת המשפט, אתה יודע, בועז, אני אומר את זה כל הזמן, יש הבדל בין יראה ופחד. יראה, יש בה כבוד עם פחד, מה שהיה לנו פעם לבתי המשפט, והיום מה שנותר זה רק פחד מהאלימות שלהם, מחליטת כספים, מסחיטת עדים, נגרימת סבל לאנשים, אך ורק במטרה כדי לגרום להביא להרשעת ראש הממשלה ולהפיל את ממשלת הימין. אני חושב שמדובר באחד הרגעים העצובים ביותר באמת בתולדותינו. זה לא מחליש אותי, ואני מניח גם אתכם, שצריך להמשיך להילחם, כי המלחמה הזאת לא נגמרה, היא רק מתחילה עכשיו. אבל אין לי בכלל ספק בצדקת הדרך, אין לי בכלל ספק שמדובר באחד האירועים הבזויים והנלחים בתולדות העם היהודי.
בכלל הדרך שהדברים נעשו, גם רואה ושומע את הקולות. כי אם העם היה רואה ושומע, לא היה רואה ושומע את הקולות. ולא היה מבין במה מדובר, העם לא היה מתייצב בצורה כזאת מאחורה. זה משחק פוליטי, משפט פוליטי, בושה וחרפה שהגענו לרגע הזה. זה אחד הימים הרעים והקשים בחיים שלי. בהחלט דברים חריפים מאוד שאתה אומר, אראל. אני רוצה לקרוא לך כאן תגובה שכותבת לנו רונית אגם. היא מקשיבה לדברים שלך והיא אומרת, הם לא דורסים את הימין, הם דורסים את האמון במערכת המשפט. זה מתחבר לדברים שאמרת. רוב העם כאן, צריך לומר, איבד לחלוטין את האמון במערכת המשפט. הוא רואה מה שקורה, וגם מערכת המשפט עצמה מאבד את האמון בתוכה, כי מה שאומר בית המשפט לפרקליטות, תראו לי מקור מול שחור, תראו לי את זה מול זה, תביאו לי את הפתק, את האישורים האלה, הכל נראה לא טוב. כן, ולצערי הרב, אם בית המשפט יחליט שהוא מקבל את זה, אז נדרס חוק יסוד. תראה, לצערי הרב, אני אומר את זה, אני מאוד מקווה, אבל אני איכשהו חוזר ומרפרר לדבריה של פרופסור רות גביזון, זכרה לברכה. לא יהיה לו משפט צדק. המערכת מתגייסת לשמור על עצמה. זה תמיד קורה, זה קורה בדברים אחרים. הדרך היחידה לדרוש משפט צדק זה עם כל אחד ואחד מאיתנו, כל אחת ואחד מאיתנו. התייחס לעצמו כאל מושפע במשפט הזה. התייחס לעצמו כאל מי שצריך ללמוד את החומרים, וצריכה להיות פה דעת קהל חזקה, להבין את הדברים, ותהיה גם עבודה שלך, של אחרים, שלי, להביא את הדברים, להראות את, את התפירות, את התפירות הגסות, את העבירות, את הדרך שבה נוהל המשפט הזה, מהרגע הראשון, מהפישינג הראשון, שבה המשטרה עבדה ללא אישור, ועד הרגעים האחרונים שמאיימים על פרקליט ראש הממשלה במכתבים של גנגסטרים. וכל מה שיש לנו זה אתכם, את הרוח החופשית ואת החירות ואת הדעה החופשית, להסתכל על הדברים, לבחון את הדברים, להתייחס אליהם. זו השיטה שלנו אגב, השיטה האמיתית, השיטה האדבסרית שמקובלת במדינת ישראל בכל, בעולם האנגלו-סקסי, יש מה מושבעים, אצלנו אין מושבעים, אבל תהיו אתם מושבעים. אני אומר שוב, אין לי, אני לא אפסור עוד הבוקר, אני לא יכול לבוא ולהגיד, שמע, בית המשפט יפסול את כל הדברים, שהוא היה צריך לפסול, המשפט הזה לא היה צריך להיפתח, רק על העבירות הטכניות הללו, והן לא עבירות טכניות, זה לא פרוצדורה, זה מהותי, אבל הוא יפתח, והולכים למשפט הזה. אז אנחנו חייבים להיות קשובים, להביא חומרים, כל הזמן, להראות את הדברים. מי זה האנשים שמעידים נגד ראש הממשלה בתיק, למשל בתיק וואלה בזק, תיק 4,000? מטורף, אנשים שכולם אנשי שמאל קיצוני. אבל, בסדר, אתה יודע, בוא, אז אני אומר לך את הדברים, אני גם הולך להגיד בתוכנית שלי בבוקר, אני חושב שזה רגע כואב מאוד בהיסטוריה של עם ישראל. רגע כואב מאוד בהיסטוריה של עם ישראל, וכמובן זה מתחבר גם לתקופת הבחירות, ועם ישראל גם יגיב בנושא הזה מן הסתם, מרגיש. הדברים שלך מאוד חודרים הבוקר, אראל סגל, אני מאוד מודה לך על הדברים האלה, תודה. תודה, בועז. יוסי, שמענו גם את הדברים של אראל, ואתה יודע מה אני רוצה... יוצאים מן הלב, ממש דברים יוצאים מן הלב. ממש, ואתה שומע גם בקולו את השבר שיש לכל אחד מאיתנו, אנחנו מרגישים את זה, ואתה יודע מה, אני חייב לומר לך ברמה האישית מה מרגיז אותי. התמונות שאנחנו רואים על המסך כל הזמן, זה שידור חי. זה שידור חי. ואני הייתי מצפה. אני לא מצפה, הייתי רוצה, כי כך זה צריך להתנהל. לצפות מהם אני לא מצפה לכלום. כשמגיע ראש ממשלה לבית המשפט, הדיון צריך להתחיל. ולא כל ההצגה הזאת שהם עושים כדי שיראו אותו כמה שיותר נמצא בבית המשפט. וזו הצגה של, של המערכת המשפטית. זה נועד כדי בדיוק לבזות את ראש הממשלה. התמונות האלה מכוונות. וזה מה שעושה מערכת המשפט שצריכה להתבייש. מעבירה את כובד המשקל לראש הממשלה, בואו תקבלו אותו כמה שיותר, כי עוד מעט הוא ייכנס בפנים ולא תראו אותו, בואו נעשה לכם הצגה. ואני חושב שכאן ראש הממשלה אולי לא היה צריך להשתתף בחגיגה הזאת עם היהודים, אולי למתין בצד ולהיכנס ונגמר הסיפור, לא לתת להם את הדבר הזה, כי בושה וחרפה שראש הממשלה צריך לחכות לשלושת השופטים האלה. כן, בהחלט, אני מתחבר לחלוטין עם העניין הזה, בייחוד שאנחנו יודעים שהדיון בתשובה לאישום, אגב, הוא אמור להיות דיון של דקות ספורות, יש פה ארבעה נשמים, אז אולי דיון של חצי שעה, ובאמת אין, אפשר היה בו, למען האמת, נכון שמקובל שהנשמים מתייצבים, אבל זה באמת הצגה, משום שהסעיף עצמו בחוק סדר הדין הפלילי מאפשר גם לסנגור להשיב בשם הנשם ולומר הנשם כופר בכל עובדות כתב האישום, ולכן אני חושב לחלוטין ש... איך אומרים, זה מדובר בהצגה, ואני מקווה, אבל... אתה יודע מה, אני אוסיף לזה עוד דבר אחד. אנחנו נמצאים בתקופת קורונה. הדברים האלה צריכים לרוץ טיק-טק.
מינימום אנשים, תסתכלו מה שהולך שם. תסתכלו מה שהולך שם. דורשים מהעם ותראה את המערכת המשפטית איך נראה. גם אחרי שיצאו אולם, חיפו שני אולמות. בדיוק, בדיוק. ואתה מצפה שיגידו חבר'ה, קפסולה ברגוע, בוא נגמור עם זה טיק טק. יש פה מערכת בריאות, יש פה ראש ממשלה שצריך לטפל בעם ישראל. יש פה חיסונים שצריך עוד להביא. ויודעים בדיוק את העיסוק, המערכת המשפטית יודעת בדיוק מה העיסוק של ראש הממשלה. שרצה להכניס אותנו לסגר, והנועל שלהם נתן לנו פה את המשחק הזה. של חלק מהמשחק. וההצגה הזאת היא פשוט מבזה. היא מבזה. אתה יודע מה יוסי, את מערכת המשפט, לא את ראש הממשלה, כי ראש הממשלה, כל פעם שרואים את התמונות שלו, אני מסתכל על הרשת החברתית, הרייטינג עולה, הלבבות, אין מה לעשות, זאת המציאות. וזה מבזה אותם, אבל שוב, ניסיון הזה של להעביר את כובד המשקל לנתניהו, להראות שאנחנו עושים את העבודה שלנו, והנה ראש הממשלה, השם, תסתכלו עליו, תסתכלו עליו, תסתכלו עליו, אבל צריך גם לומר, הלל, אנחנו מסתכלים על ראש הממשלה בתמונות כאן, ואני אומר את זה שוב, אני אומר את זה מהיכרות אישית עם ראש הממשלה. לא מעט שיחות עם ראש הממשלה, ואני מכיר אותו באמת ברמה האישית מקרוב. האיש חזק, חזק, מאוד מאוד חזק, כאילו שזה לא משפיע עליו בכלל. כן. ראש הממשלה נתניהו הוא אדם מאוד חזק מטבעו. אני חושב שהוא עבר דברים הרבה יותר קשים מאשר היום הדיון בבית המשפט במהלך חייו. אנחנו רואים אותו כעת מתייעץ עם עורכי דינו, ממה שאני מבין, הקולות בחוץ של ההפגנה ככה נשמעים גם בתוך האולם. אנחנו לא מבינים או רואים באיזשהו אופן שזה ככה משפיע עליהם בצורה יוצאת דופן. עדיין נוני מוזס לא הגיע לאולם בית המשפט להבנתי. אנחנו כבר נמצאים 11 דקות לאחר השעה 9, שזה ככה מפתיע. בני הזוג אלוביץ' ונתניהו לא מחליפים ביניהם מילה, כל אחד בצד אחר של האולם. וכולם למעשה מחכים לתחילת הדיון, שבאמת צריך לראות האם באמת ייקחו אותו כאיזשהו דיון ראווה ויעריכו אותו, או שמה באמת יבואו, יהיו עניינים ויסיימו. חשוב גם להגיד שבמערכת הפוליטית כרגע, ממתנגדי נתניהו, אנחנו לא שומעים קולות. יש את השרה מירי רגב שאמרה, אמנם אנחנו לא איתך בבית המשפט, אבל כולנו איתך מרחוק ומחזקים אותך. שר אוחנה התבטא אצלנו, יואב קיש, אבל מלבד, אנחנו לא ראינו שום התבטאות כרגע מהצד השמאלי של המפה. כנראה שהם מבינים שעדיף באמת להתעסק במשבר הקורונה. לא, הם עוד ישנים, הם עוד בת יקום, הם מחכים לציוצים הראשונים שיתחילו לצאת מתוך בית המשפט, ואז לתקוף. אנחנו רוצים לעבור למוטי קסטל שלנו, שנמצא שם עם המפגינים, עם המחאות. כן, מוטי. היי בו, אז הרעש פה הוא עצום. כמו שאתה יכול לראות, מפגיני הקריים מיניסטר, הגיעו לכאן בחמות גדולה, כוחות אבטחה גדולים מאוד מחוץ לבית המשפט. בצד השני, לבקשת ראש הממשלה, תומכיו לא הגיעו. הגיעו לכאן שני מפגינים שאמרו, לא יכלנו להישאר אדישים אל מול תפירת התיקים הזו, ולכן למרות בקשתו של ראש הממשלה, הלב נקרע, והגענו לכאן. אבל רובם של המפגינים, תומכי נתניהו, נענו לבקשתו של ראש הממשלה, ולא הגיעו לבית המשפט, הם תומכים בו מרחוק. הם אומרים, מדובר במשפט דרייפוס, במשפט הפוליטי והציבורי הגדול ביותר, הרבה יותר מאשר המשפטי. כאן, כפי שאתם יכולים לראות מאחוריי, מפגיני הקריים מיניסטר הגיעו. דבר חשוב שאני רוצה לציין בו, אז הגיעו, יש קבוצה בשם הספירה לאחור של בני ברבש ואבי קדיש, שאספו מאות אלפי שקלים, במיוחד ליום פתיחת המשפט. היום הזה, המשפט היה מתוכנן להיפתח ב-5/12, אבל מאז הוא נדחה. הם השקיעו במיצגים, במסקי ענק, והיום הם הצליחו להביא לכאן את החמות הזו, אבל כל ההצגה שאתם רואים היום, וגם מה שהיה הבוקר ליד בית המשפט, של אנשים שלבשו סרבלים כתומים, במין מיצג של מנקים שחיתות, זה תולדה של מאמץ גדול מאוד, שהביאו לכאן ארגוני המחאה כנגד נתניהו. הם טוענים, והם לא מסתירים את זה, הם אומרים, זה הדבר היחיד שיכול לעזור כדי לסלק את נתניהו מחיינו, לאחר שבמערכות הבחירות האחרונות העניין הזה לא צלח. בחזרה אליך, בועז, אנחנו נמשיך ונעדכן מכאן. אנחנו כמובן נמשיך ונתעדכן משם. פחות מעניין אותי, אני חושב שיש לנו גם טעות שאנחנו עושים כולנו, חברינו. אנחנו לא צריכים להגדיר קריים מיניסטר כמו שהם מגדירים, כי זה בדיוק המטרה שלהם, אלא אנרכיסטים, הקריים הוא שם, של אלה שמפרים את הסדר, של אלה שחונים על מדרכות בירושלים, של אלה שמפרים לשכנים ב-4 בבוקר, זה הקריים האמיתי, ולא מה שהם אומרים, וצריך גם לשנון קצת את הסגנון ולא לזרום איתם בעניין הזה. אני רוצה מילה אחת על זה, אם אפשר רק
אני מדבר על האחריות של ראש הממשלה נתניהו, והאחריות של הימין בכלל, מול חוסר האחריות של האופוזיציה וחוסר האחריות של מתנגדי נתניהו. לאורך כל המשבר הזה, נתניהו ומחנה הלאומי שזוכה לתמיכה מבחינה, אנחנו רואים את זה בכל סקר, גדולה לאין שיעור ממתנגדיו, הבינו שאנחנו נמצאים באירוע מסוכן מבחינה בריאותית, ולכן נמנעים מלבוא ולהתכנס. הנה, אפילו היום, היו הרבה יותר תומכים שהיו רוצים לבוא ולתת גיבוי לראש הממשלה נתניהו. נתניהו, שהוא אחראי ומבין את האירוע הזה של הקורונה, אומר להם, אני מודה לכם, אל תגיעו, זה מסוכן. ולעומת זאת, מחנה האנרכיסטים שנלחם בנתניהו, זה מדגרות קורונה, מדגרות קורונה בבלפור, מדגרות קורונה ליד בית משפט המחוזי. צריך לומר, מדגרות קורונה, באישור היועץ המשפטי לממשלה, שמאמין שכל זכות יסוד במדינה אפשר להגביל, חוץ מחופש ההפגנה. הוא לא מאמין, הוא עושה מה שבא לו, זה לא עושה את של אמונה. כמובן, זה פוליטי לחלוטין. זה כלפי חוץ, כן. אבל אני חושב שבאמת זה ראוי לשבח. ראש הממשלה נתניהו, אגב, עוד דבר, אני חייב לומר את זה פה, זה אולי קשור גם לזירה פוליטית, אבל צריך לומר שהגורמים באופוזיציה שמנסים כמובן לזכות בבחירות ולפיל את נתניהו, הם מאשימים... טוב, סליחה שאני כותרת, אנחנו רק רוצים להראות את התמונות האלה ותבינו למה. שימו לב לאנרכיסטים האלה ללא מסכות. שימו לב, חברים, שימו לב, אם זה היה חרדים, אתם מבינים מה היה קורה בישראל. אחד אחרי השני ללא מסכות. איפה משטרת ישראל? חברים בקונטרול, תעלו בבקשה את דובר משטרת ירושלים. אני רוצה להבין מדובר משטרת ירושלים למה משטרת ישראל עושה שם סדר על מפיצי הקורונה המסוכנים האלה, על אלה שעלולים להפיץ קורונה. פשוט לא יאמן, יוסי, תראה לי מול בתי המשפט ומשטרת ישראל, זה מה שקורה. או מול בית ראש הממשלה, אותו דבר. כמות אדירה של שוטרים בלי מסכות, אני רוצה לומר על זה, לסיים במשפט אחד, שלדעת כולם, כל מי שהיה שותף בכל דיון שקשור לקורונה, האדם המחמיר ביותר בחיי האדם היה ראש הממשלה נתניהו. וגורמי האופוזיציה היו חסרי אחריות, אמרו כל הזמן לפתוח, תצאו לאכול, תלכו למסעדות, ואותם גורמי אופוזיציה עכשיו מעיזים להאשים את ראש הממשלה באחריות למותם של אלפי חולי קורונה. וזה דבר שהוא ממש מקומם. דבר שהוא ממש מקומם. שוב, תראו את התמונות האלה בשידור חי מבית המשפט המחוזי בירושלים. אלה שמדברים על נגד נתניהו, זה מפגיני שמאל, צריך לומר, לא קריים ולא בטיח. החבר'ה האלה, תראו כמה ללא מסכות. הנה, אתם מקבלים את זה בשידור חי. לא סיפורי בלפור, לא סיפורים אחרים. בית המשפט מול המערכת המשפטית, תמשיכו להראות לנו שם את התמונות, חברים. מול המערכת המשפטית, מול המשטרה שנמצאת שם, ואף אחד לא עושה שום דבר. תראו לנו בבקשה שוב את התמונות של היעני מחאה הזאת שם בירושלים. שימו לב, חברים, רבים ללא מסכות, הם יכולים לראות מאחורה, חלק כן, חלק לא, התקהלות, וזה, יוסי, מה שמערכת המשפט ומנדלבליט מתירים לעשות. מדגרות קורונה באישור היועץ המשפטי לממשלה פעם אחר פעם במשך שנה. כן, שוב אנחנו שם עם התמונות בשידור חי מבית המשפט, לפי מה שאני מבין עוד מעט השופטים אמורים להיכנס לשם. ראש הממשלה נתניהו כבר נמצא יותר ממחצית השעה שם בבית המשפט. גם ליאת בן ארי, שרבים חשבו וציפו שהיא... הנה, אנחנו רואים את השופטים כאן נכנסים. מילה על השופטים, יוסי? תראה, סך הכל מדובר על השופט ברם, השופט פלדמן פרידמן. הם מדובר בצוות שהם מומחים בפלילים לכל הדעות. לקחו את הצוות הבכיר בבית משפט המחוזי מבחינת הידע במשפט הפלילי. וכמו שאמרתי, אין לנו אלא רק לקוות ולרצות לראות פה משפט צדק. כן, לא... אנחנו נדע את זה. אנחנו רואים גם את ראש הממשלה שם בבית המשפט מול השופטים. מה שאנחנו צפויים לראות עכשיו זה שהצלמים ייצאו החוצה, חלק מההצגה, הצגה מה שנקרא נגמרת, בשביל זה אתם רואים גם את הסיפור, והחלק הראשון של ההצגה המשפטית הסתיים. אתם רואים, זה כבר מחוץ לאולם בית המשפט, ראש הממשלה עכשיו בפנים, התקשורת בחוץ, צלמים בחוץ, והדיון הזה יחל, כמו שאנחנו אומרים יוסי, הדיון הזה כן, בעצם, מה שיאמר עכשיו ראש הממשלה, כופר באשמות. נכון, הוא כופר בעובדות כתב. במילים אחרות לא היה כלום, כי אין כלום. נכון, הוא עומד מאחורי זה, ואני לא בטוח שהוא לא צודק, וזה לאט לאט מתברר. מה שכן... אני זה... בטוח שהוא צודק, נכון, לא, כל אחד אומר את זה. כן. הזהיר, אני אומר, כן. אני רוצה לומר, שנזכיר שהדיון הזה הוא דיון כפול. הוא דיון בתשובת הנאשמים לאישום, שהם כולם הולכים לכפור בעובדות כתב האישום, והוא גם דיון בבקשות של סניגורי נתניהו ואלוביץ'
לביטול האישומים, למחיקת סעיפים וכולי. עכשיו, למען האמת, הדיון, הסדר היה צריך להיות הפוך. הדיון היה צריך להיות קודם בבקשות המקדמיות, ורק לאחר מכן, הנאשמים היו צריכים להשיב לכתב האישום, והסיבה היא שמרגע שנאשמים משיבים לכתב האישום, אם אחרי זה הבקשות מתקבלות, צריך לזכות אותם. ולכן בכך שבית המשפט החליט בסדר הזה לקיים את הדיון, לצערי, מלמד על כך שבית המשפט לא מתכוון לבטל את האישומים. אני עדיין מקווה שהוא יפסול את תוצרי החקירה בכל מקרה שיתקבלו בלא היתר. עליל, חוץ ממירי רגב ואמיר אוחנה, בינתיים דממה. ורגב מדברת על חיזוק, שמענו גם מאוסנת מרק ש... חיזוק מרחוק, כן, ללא ספק. אנחנו כן יודעים שבסופו של דבר גם חברי כנסת וגם שרים מהליכוד מחזקים את נתניהו, והם לא מתבטאים. ככל הנראה באמת יש איזושהי החלטה להוריד להבות, ובכל מה שקשור מהצד הימני של המפה, באמת לא לשים את זה על המוקד, לא להפוך את זה לשיחת היום, לתת לדיון לעבור ובאמת לחזור ולהתעסק בעיקר, שזה משבר הקורונה, הבחירות שבפתח, ופחות לתת לדיון סביב המשפט, שבסופו דבר הוא נגד נתניהו, להפוך להיות שיחת היום. אנחנו ממשיכים ועוקבים, במידה וכן יהיה איזשהו דיווח, עדכון, מישהו באמת יביא איזושהי התבטאות, בין אם זה ממתנגדיו או מתומכיו, כמובן שאנחנו נעדכן בו אז. טוב, אנחנו נמשיך ונעדכן. הפסקונת קצרצרה, נזכיר, בינתיים יש שם המחאה של שמאל, רבים ללא מסכות, ראינו את התמונות, אנחנו נמשיך ונראה ונצפה ממשטרת ישראל, אנחנו ננסה לבדוק בהפסקה מה קורה משטרת ישראל, לכאן היא בעניין הזה, מול בית המשפט המחוזי, ליד המשטרה, ללא מסכות. אז היה. טוב, אנחנו עם הפסקה קצרה ומיד אנחנו נשוב לבית המשפט המחוזי בירושלים. מיד. חזרנו חברים כאן המשדר המיוחד משפט ראש הממשלה נתניהו שאמר ממש לפני זמן קצר לשופטים כופר באישומים. כופר באישומים בעצם המשך לדברים של ראש הממשלה במשך כל השנים האחרונות. לא היה כלום כי אין כלום, זה בעצם מה שאומר ראש הממשלה לשופטים, כופר באישומים. אנחנו עליל מקבלים משם עדכונים, מה קורה שם בתוך אולם בית המשפט. אנחנו מקבלים עדכונים וגם אני רואה שיש לנו הקלטה שם מתוך האולם, אני מקווה שמיד יביאו אותה. נתניהו כמובן אומר לשופטים שהוא כופר בכתב האישום, מדבר עם עורכי הדין, גם עם עורך הדין ז'ק חן של הזוג אלוביץ', רושם הערות על קלסטר צהוב, הוא וגדול הוא נינוח, משלב ידיים ובעצם משתף פעולה עם הדיון בצורה מכבדת כפי שמצופה. יתרה מכך, אנחנו גם רואים עכשיו את נוני מוזס שנכנס שם אל אולם בית המשפט, אפשר גם לומר באיחור לא קטן, ואני מקווה שיהיה לנו מיד שם קצת הקלטות מהמתרחש בתוך אולם בית המשפט. כן, כופר באישומים, כן, יוסי. נזכיר שבעצם כופרים בעובדות כתב האישום. מבחינת סדר הדין הפלילי אפשר לכפור בכל העובדות או בחלקן, ובית משפט הוא זה שקובע אם זה מקים עבירה או לא. פה ארבעת הנאשמים כופרים בכל עובדות כתב האישום, כן. וגם טוענים אגב שזה לא מקים עבירה פלילית. כן, טוב, יערה זרד, אנחנו חוזרים אלייך, בית המשפט המחוזי בירושלים. כן, אנחנו בית המשפט, כפי שנאמר כבר באולפן, ראש הממשלה אמר שהוא כופר בדברים, כופר בעובדות כתב האישום. כצפוי, כן. את יודעת ששני דברים תפסו אותי בדקות האחרונות. כן. אחד זה הצעקות שאנחנו שומעים ברקע. שימי לב, זה לא צעקות מחאה שקשורות למשפט, או אפילו קשורות לאיזשהו משהו פוליטי. את שומעת צעקות מהפכה, שירי את הבלצר, שזה כאילו השיר המהפכה. הם אנרכיסטים אמיתיים לכל דבר, זה נקודה אחת. ונקודה שנייה... צריך לומר... מיעוט של המיעוט של מיעוט קולני שמגיע פעם אחר פעם, אבל מסוכן, צריך להדגיש, מסוכן חלקם, אותם אנשים, אמרנו, אותם אנשים שפרצו מחסומים, אותם אנשים שניסו להגיע למעונו של ראש הממשלה, הם אכן אנשים מאוד מסוכנים. זה אחד, והנקודה השנייה, וגם האלימים שתוקפים שוטרים במחאות ולא מסקרים את זה בתקשורת פעם אחר פעם, גם הם. נכון, והנקודה השנייה שאני מתייחס אליה זה הנושא של יריבי נתניהו שהם בסוג של דילמה קשה הבוקר.
הם צריכים למקד את המתקפות על ראש הממשלה לצורך העניין, והם מתלבטים על אם ללכת על סוגיית הקורונה או על סוגיית המשפט. ובשני המקומות יש להם פחד. בסוגיית הקורונה הם רואים את מצב החיסונים ואת כל הנושא הזה, והם מבינים שאם החיסונים יגיעו לאיזשהו יעד סביר ופתאום המשק ייפתח, אז ישחק כנגדם כבומרנג, כי פתאום הנה ראש הממשלה הציל את ישראל והציב אותה ראשונה בעולם שחוזרת לשגרה. ובנושא המשפט הם חוששים שהם כבר גילבו את המניה, מה שנקרא, הגיעו למקסימום של מצביעים שהם הצליחו למשוך כביכול מגוש הימין בגלל זה, ומה שהם יוצאים עכשיו זה נגטיב, שאנשים אומרים, אוקיי, אתם כבר סתם רוטפים אותו, ויחזרו לתמוך בראש הממשלה. לא מקנה בקמפיינרים של לפיד ואיבד וכל החבורה הזאת הבוקר, שהם צריכים להחליט מה פחות גרוע מבחינתם. טוב, צריך גם לומר, חזרנו על הדברים שאמרו אנשי הליכוד בעניין הזה, מעטים מהם, ממש בודדים מהם, וחבל שכך, אבל כפי שאנחנו רואים פה... אני מאמין שנראה עוד כמה מהם במשך הבוקר, מן הסתם. אני מקווה. תכונה מאוד גדולה בבית המשפט, הדיון כבר החל ואנחנו עוקבים כאן אחרי הדברים, חוזרים אליכם בועז. חוזרים אלינו כאן, תודה יערה ואבי שם בירושלים. Show must go on מבחינת הפרקליטות. כן, כמובן. לא רק זה, הם ינסו לעשות מקצה שיפורים, כי כפי שאמרתי, על השולחן של השופטים מונחת בקשה למחוק 300 אירועים שונים שקשורים לאותה טענה על סיקור בוואלה, מהטעם הפשוט שהנאשם לא נחקר עליהם בכלל. הרי זה יפרק את כל תיק 4,000, אין בעיה, בוא נגיד אם יצלחו את המשוכה הזאת, עברו, השיבו הנאשמים לאישום, כפרו בעובדות, צריך להתחיל הליך של הוכחות, מאיזה נקודה הפרקליטות תתחיל הליך של הוכחות, אם ימחקו להם פה מאות סעיפים, לכן אני אומר, צריך להבין את המצוקה גם שהיא נמצאת בה. כן, אני צריך לומר, שנעדכן לכם, מתוך בית המשפט, מה שקורה שם כרגע, בפנים, הדיון מתנהל, ראש הממשלה עלל מאוד נינוח. מאוד נינוח. צריך לומר, יושב בתוך כרגע, נעדכן את הצופים שלנו רגל על רגל בתוך בית המשפט, נינוח, רגוע, הוא יודע מה שרבים אחרים לא יודעים, הוא יודע שכל הסיפור הזה כאן תפור מבחינתו, ועתיק, מה לדאוג, יש לו הרבה מה לדאוג, אבל כי כשרוצפים בן אדם לא פשוט לצאת מזה, אבל ראש הממשלה יודע לאן הוא הולך, לאיזה כיוון הוא הולך כאן בסיפור הזה יחד עם הפרקליטים שלו ומגלים חורים אחד אחרי השני, עדיין במערכת הפוליטית יחסית כן. שקט. שקט, אני חושב שבאמת יש כאן איזשהו אינטרס משני צידי המפה הפוליטית לתת ליום הזה לעבור בסופו של דבר. אני לא חושב שבשמאל יש אינטרס, פשוט בשמאל מחכים לראות אולי ציטוטים של שופטים, אולי דברים כאלה כדי... בטוח שמישהו בסופו של דבר יתייחס לזה, אבל... בשמאל כולם ידברו היום. אני לא בטוח שהם כן רוצים לעשות מזה איזשהו קרנבל, כי בוא נודע על האמת, כרגע משבר הקורונה הוא עניין שגם בשמאל יש עליו הרבה יותר מה להעביר ביקורת, וזה בסופו של דבר מה שמעניין את אזרחי ישראל, אוקיי? זה לא משנה אם תומכים בנתניהו או לא תומכים בנתניהו, משבר הקורונה זה כרגע הנושא המרכזי, אפילו שאנחנו נמצאים פה בעיצומו של משפט, מעניין את ההורים בבית אם מחר הם שולחים את הילדים לבית ספר, מעניין את האנשים המבוגרים ובסיכון אם חלילה הם יחלו, מעניין אותם אם יהיה להם מספיק חיסונים, לא יהיה כל הדברים האלה, זה מה שכרגע תופס את סדר היום, ולכן אני חושב שגם מי שרוצה לפגוע בו וגם מי שרוצה לחזק אותו מבין שזה כרגע השיח שהוא צריך לייצר. אנחנו כמובן נעקוב, טוב, נראה לא שום משהו דרמטי. השיח, ככה הם מרגישים שהשיח הזה מייצר, אבל אם נסתכל על השיח הזה שהראשון שייצר נפתלי בנט בעניין הקורונה, ושהביא לו 24 מנדטים בסקר הגבוה ביותר. ואיפה היום? כן, אז אנחנו... איפה גם הקבינט האלטרנטיבי שלו היום? זה לא מייצר כלום, השמאל ידבר על המשפט, זה מה שהוא מייצר, השמאל מפגין עם שלטים, נתניהו, מושחת, קריים, כל הקשקשת הזאת, זה בדיוק מה שהשמאל מייצר, בשביל השמאל הזה זה יום חג, צריך לומר. אני אעיר רק שמימין, אני חושב שזה כן מכוון מצד ראש הממשלה בסיעת הליכוד. זו אותה דממה שממשיכה גם בתקופה האחרונה, זה לא קשור רק להיום. אני חושב שהמגמה הכללית שמדובר בתיקים תפורים וכולי, היא על סדר היום הרבה מאוד זמן, ולא רוצים שהתקשורת ייקח איזו אמירה לא מדויקת של חבר כנסת ותעשה מזה צימס, כמו שאומרים ביידיש. ואני חושב שהשקט הזה מצד חבר הכנסת בליכוד הוא דווקא במקומו. כן. אולי נאמר מילה על תיק 1000, ששוב, אנחנו יודעים שזה אחד משלושת התיקים פה. תיק 1000 נולד, איפה הוא נולד? הוא נולד מבן כספית. בן כספית הולך מיוזמתו ומוסר מידע כללי, מידע שהוא בגדר כמעט רכילות למשטרת ישראל, אחר מכן הופך ממש להיות מודיע, מקור מודיעיני של משטרת ישראל,
וזה די מדהים שאנחנו זוכרים את אותו בן כספית, שהיה מיודד עם אהוד אולמרט, ובתקופה שרצו להעמיד את אולמרט לדין, הוא הגן עליו, והוא אמר שצריך חוקק את החוק הצרפתי. אגב, גם יאיר לפיד כתב בזמנו מהטור דעה, שבה הוא צידד בחוק הצרפתי, בגלל שחברו אהוד אולמרט עמד לדין, ופתאום אנחנו רואים שאותם אנשים, כשהיה מדובר באולמרט, חשבו שתופרים אותו, פתאום כשמדובר בנתניהו הם נלחמים נגד. כן, בוא, אז שרת המשפטים לשעבר, חברת הכנסת איילת שקד, אומרת, אני בהחלט מאחלת לראש הממשלה שיצליח להוכיח את חפותו בבית המשפט ויצא זכאי. התמונות שלו בבית המשפט מראות גם שאנחנו דמוקרטיה חזקה. התמונות של הקורונה יותר מדאיגות אותי. ואני חושב שכרגע איילת שקד באמת מבטאת... היא קודם כל שמעה אותנו כנראה כאן על הביקורת הזאת. שבעצם הציבור שממתנגדיו של נתניהו רוצה באמת לייצר את תמונות הקורונה הקשות, כי לצערנו הרב, הם יודעים היטב שההחלטה שהתקבלה ביום חמישי בלילה תזיק לעם ישראל. בוא נגיד שמצביעי בנט הנתניהו, ימין הנתניהו, הם לא מתנגדי ראש הממשלה. אולי בנט עצמו... רק הערכת על מה שאומרת שרת המשפטים לשעבר במחילה, הייתי מצפה שהדובר היה בודק את מה שהיא אומרת, הוא לא צריך להוכיח את חפותו. הוא המדינה, הפרקליטות, המאשימה, הם צריכים להוכיח שהוא מורשע בדין. זה הכל, זה הולך הפוך, צריך להוכיח מעל לכל ספק שהוא אשם. כן, וזו טעות שחוזרים על אחרי הפוליטיקאים, אגב, אולי במכוון. להבנתי גם... לא חושב שאצלה זה היה מכוון, אני מגן עליה, אבל זו להבנתי טעות. להבנתי ראש הרכב השופטים פותרת כעת את הנאשמים מלהישאר כן, בדיון. כן, אגב, זה מה שנאמר בהחלטה המקורית. אבל כרגע נתניהו נשאר, אבל יכול מאוד להיות שהוא יבחר לעזוב את אולם כן, בית המשפט. כן, כי באותה החלטה. או אחד מהנאשמים האחרים. ילל, באותה החלטה שקיימה דיון, חוץ מהדיון בתשובה לאישום, גם בבקשות, נכתב במפורש שהנאשמים לא צריכים להישאר לחלק הזה של הדיון. אני גם הערכתי שהתשובה יש ארבעה נאשמים, ישיבו וילכו, אין להם עניין להישאר. ישיבו, כופרים בכתבי האישום, כולם ככלל, אבל כרגע הם עדיין באולם בית המשפט. טוב, יש ארבעה. באולם בית המשפט, זאת הייתה הערכה שלי בהתחלה, עורך דין יוסי פוקס, ההצגה הזאת שעושים לפני, נראה כמה שיותר את ראש הממשלה, כי עוד מעט לא יראו אותו הרבה, ועוד מעט הוא גם ילך הביתה. אגב, יש עוד שאלה בעניין הזה. מעבר לדיון אם הליך ההוכחות ראוי או לא שיפתח במהלך בחירות, וזה באמת יש לזה טעם לפגם, בייחוד שזה הולך להימשך על פני שנה, כן, אין בזה רווח גדול, אבל יש שאלה נוספת. האם באמת צריך להביא את ראש הממשלה לכל אחד מאותם דיוני הוכחות כשמדובר בידי התביעה, כשיש לו סנגורים מהטובים שיש, חוקים אותו, זה סימן שלה, אני יכול לומר לך שלעיתים במשפט פלילי. ובוא נדבר על חלק מהדברים שבכלל לא נחקר גם. בדיוק, לא, שזה בכלל בדיחה. יש בקשה למחוק את כל אותם סיפים. כן, ברור, אבל זה בכלל בדיחה, כי אתה נשמע את הדברים פעם ראשונה. כן. אז זה בקטע הזה. הלל, רגע, התנחת קלה רק למערכת המשפט, כי אני רואה ששואלים אותנו, למערכת החינוך, כי אני רואה ששואלים אותנו גם מזה, זה לא קשור לדיון היום, אבל יש קשר, כי גם זה הכל בעניין של בחירות והכל. איפה זה עומד? ודאי, אנחנו מדברים על למעלה משני מיליון ילדים שכרגע נמצאים בביתם. אז כרגע מערכת החינוך להבנתי לא תיפתח מחר. צפויה להתכנס ישיבה נוספת היום של הממשלה, שבאמת, לאחר מה שקרה אתמול בלילה, ששטחו בפניהם את הנתונים הקשים שקשורים לנגיף הקורונה, הם באמת יידרשו להחליט שוב האם באמת נכון כבר בשלב הנוכחי לפתוח את מערכת החינוך על פי המתווה שהוצע. המתווה שהוצע שבערים ירוקות וצהובות בלבד תיפתח מערכת החינוך עד לכיתות ד', מדובר על כ-17% מכלל הערים והאוכלוסייה, ובערים כתומות ואדומות, יום כן, יום לא, א' עד ד', רק בשטחים פתוחים, בשיא החורף, מבינים שהמתווה הזה לא ממש יכול להיות מוצלח, ובעיקר שוב יזניק את התחלואה. אז ככל הנראה, היום טוב. בישיבת הממשלה יחליטו או על פתיחה שונה, או על מתווה שונה לחלוטין. טוב, תודה. עלה להפסקה קלה, חברים, מיד אנחנו נשוב למשדר המיוחד שלנו. חזרנו, חברים יקרים, למשדר המיוחד. ראש הממשלה בנימין נתניהו עזב את אולם בית המשפט. ההצגה שם מהבחינה הזאת הסתיימה, צריך לומר, עורך דין יוסי פוקס. כמו שאתה אמרת, מבחינת נתניהו, אמרת, זה לא אימור. תראה, זה גם ניסיון רב שנים. תשובה לאישום זה דיון לפעמים דקות ספורות. והדיון שלאחריו, בכל הבקשות המקדמיות שאמרתי, זה צריך להיות הפוך.
השופטים פטרו את הנשמים מלהיות בחלק הזה של הדיון, ככה. אז ההצגה הייתה, כמו שאמרנו, בהתחלה. בהתחלה, בוא נראה את נתניהו כמה שיותר, כי אחר כך לא נראה אותו, וזאת הייתה הצגה, ובסדר. אגב, מעניין, לפי מה שאתה ראית, השופטים איחרו, או נכנסו באיחור משום שנוני מוזס לא הגיע? זאת אומרת, הגורם לאיחור פה אני נוני מוזס, או סתם האיחור של השופטים? אני לא בטוח, סתם... כן, מעניין. יש לי גם איזה תובנה אחר כך לגבי דברים שאמר אז נתניהו בדיון הראשון ולא עכשיו. עוד מעט נגיע לזה, אבל אנחנו רוצים שוב לחזור אליכם שם יערה בבית המשפט המחוזי. כן, בועז, כפי שנאמר כבר ראש הממשלה, בעצם השופטת פרידמן פלדמן הותירה לראש הממשלה לעזוב, הוא נשאר עוד כמה רגעים בבית המשפט, בתוך חדר הדיונים. ממש ברגע זה, אני לא יודעת אם אתם שומעים, אנחנו שומעים את שיירת ראש הממשלה עוזבת את בית המשפט, כאן ברקע. נגיד גם שעורך הדין בן צור, עורך דינו של ראש הממשלה, גם ציין שלתיק 4,000, הרשות לניירות ערך חקרה את תיק 4,000 במשך חודשים בלי אישור יועץ משפטי לממשלה. זה עניין שאני רואה בפעם הראשונה שעולה בדיון. עורכי הדין של נתניהו גם דיברו על העניין של חוק היסוד, שהם בעצם מכריח לבקש, הפרקליטות והמשטרה היו צריכים לבקש אישור של היועץ המשפטי לממשלה. עורכי הדין של נתניהו העריכו בדבר הזה בחדר הדיונים בזמן שראש הממשלה היה. בוא נגיד מילה גם על המפגינים בחוץ. לעומת ראש הממשלה פרסם סרטון אתמול שקורא לתומכיו לא להגיע לבית ציטו. המשפט תומכי ראש הממשלה ציטו, ראינו בודדים שמגיעים. תומך אחד אני ראיתי, אבל... מישהו... מי ש... יש אנשים שלא מסוגלים, מה שנקרא. כן, מה שנקרא, אדם שהולך אחרי ראש הממשלה, קוראים לו שלמה וקנין, הוא נמצא בחוץ. אולי יש פה עוד כמה בודדים. רוב תומכי ראש הממשלה שמרו על אחריות. לעומת האנשים מהצד השני שהגיעו בהמוניהם, מוטי קסטל הראה את זה קודם, חלקם ללא מסכות, בהתקהלות, באמת, אני לא מצליחה להכיל את הדבר הזה. מסיבת הדבקה. בתקופת מגפה. אני רוצה לחזור איתך, אבל רגע, למה שדיברת קודם, על הרשות שנתניהו קיבל לעזוב. בעצם כל הפרסה הזאת הייתה מיותרת. יש פה עניין פורמלי גריידה. כן. בימים של מגפה, בימים של מערכת בחירות, היה מקום בהחלט שופטת שיכולה לקבל בחשיבה מושכלת החלטה, לוותר על העניין הפורמלי הזה. בסדר? להגיד שראש הממשלה שיחתום. שרק עורכי הדין ידברו מטעמו. כן, שיגידו אותה. הרי זה פורמליקה ממש, הוא היה כמה דקות, ומיד היא נתנה לו את האופציה לזוז. מצד שני, דווקא ראש הממשלה, אחרי שכבר הגיע, בחר להישאר עוד קצת, גם בזמן שפרקליטו שבן צור הוסיף את הטענות האלו על הרשות לניירות ערך, וצריך לומר שזה סוג של קלף ככה, את יודעת שהוא שלף מהשרבול, כי תמיד יש את הטענות שאתה מגיש בכתב, ועוד איזה דובדבן שאתה מגיש ככה תוך כדי, זה נראה כמו הדובדבן הנוסף, שפתאום הפרקליטות צריכה להתחיל לחפש האם הם נתנו אישורים לחקירה הזו גם, בואי לא נדבר על האישורים של החקירה הקודמת, שלא בדיוק הגיעו. כן. ועכשיו, צריך להגיד עוד משהו. אין תקווה אמיתית שבית המשפט יחליט לבטל את המשפט בגלל אותו חוסר אישור. בתי משפט מוצאים דרכים לעקוף את הדברים האלה, להגיד שזה רק בעיה טכנית וכאלה. אבל קודם כל זה יטיל כתם כבד מאוד על ההתנהלות של הפרקליטות בסיפור הזה, גם בהמשך התיק. ובתודעה הציבורית, שזה מה שחשוב לראש הממשלה לא פחות, אנשים יבינו שיש כאן רדיפה מכוונת בניגוד לכל הכללים. אבי, אני קוטעת לך, אנחנו מחזירים שידור אליכם. רוצים לעבור לשיירה של ראש הממשלה שיוצאת מהמקום, מוטי קסטל שם, כן. כן, בוא, אז כרגע נראה ששיירת ראש הממשלה מתכוננת לעזיבה לאחר שראש הממשלה יצא כאן מהאולם. הקהל שנמצא כאן ממשיך בקריאות שלו. אני חייב לציין שאתמול בקבוצות הוואטסאפ של תומכי הליכוד התנהלו דיונים מרים האם לבוא לכאן למרות קריאות ראש הממשלה שלו. התארגנה קבוצה גדולה של אנשים, אבל ברגע האחרון הם החליטו לבטל את הגעתם לכאן בגלל אותה קריאה. הם אומרים, אנחנו לא דומים למפגינים שנמצאים כאן מצד שמאל, אותם אנשים שמסתובבים פה ללא מסכות, ולמרות התצוגה הזאת שראינו מכאן מקודם, עדיין לא מדובר בהצלחה גדולה. אני שוב מזכיר שמארגני המחאה תכננו להביא ליום פתיחתו של נתניהו לא פחות מ-250 אלף איש. כן, כן, שמעתם נכון, הם פמפמו את היום הזה במשך חודשים ארוכים במטרה להביא לכאן את המיצג. בסוף הם הצליחו להביא לכאן כמה מאות אנשים, זה אומנם נראה הרבה בגלל הצפיפות שלהם בשטח קטן, אבל לא מדובר בהרבה מאוד אנשים. בכל מקרה,
דיברנו מקודם עם שני תומכי נתניהו כאן מחוץ לעולם שאמרו, הגענו לכאן, למרות בקשתו של ראש הממשלה, מכמעט שלא יכלנו להישאר בבית, הלב נקרא, אנשים היו ממש על סף דמעות, הם אומרים, אנחנו הפה של אותם 1.5 מיליון איש ואף יותר שנשארו בבית, ומוסרים מכאן היום את אהבתם לראש הממשלה, הם מרגישים שהמשפט שלו זה המשפט שלהם, הם מקבלים את מסריו של ראש הממשלה, גם לגבי התפירת תיקים, הם מעודדים גם מהקו הלוחמני שמציגים עורך הדין בועז בן צור למול הפרקליטות והיועץ המשפטי לממשלה, והם אומרים, אנחנו בטוחים שהמשפט הזה והתיקים התפורים הללו כהגדרתם התפוררו בדיוק כפי שהחלו בכל רעש גדול, הסתיימו בכל ענות חלושה. אנחנו נמשיך ונעדכן בועז מכאן ככל ויהיו התפתחויות. בחזרה אליך. תודה, תודה, מוטי קסטל, שם בבית המשפט, מחוץ לבית המשפט. צריך לומר שקצין משטרה מעדכן אותי שלא מדובר אפילו במאות, כ-160 מפגינים, כך מפגיני שמאל, כך הוא אומר, וראינו כמה עשרות שם גם ללא מסכות, עורך דין זאב לב, התנועה למשילות ודמוקרטיה, מצטרף אלינו, בוקר טוב. בוקר טוב. אתה רואה את המשפט הזה? תראה, יש שני דברים... ניתוחים פליליים, היה לכם לא מעט, ויש פליליסטים טובים ממני, אבל יש שני דברים שאנחנו, הם, לאורך השבועות האחרונים, מתגברים יותר ויותר, ראינו אותם לאורך כל הדרך, חייבים לשים לב לשתי נקודות. הנקודה הראשונה היא, תראו מה קורה, ההיסטוריה נתנה לנו הזדמנות חד פעמית לראות מה המחיר של ניהול הליכים פליליים, של הסרת החסינות המהותית בעצם, ושל ניהול הליכים פליליים נגד ראש ממשלה מכהן. זכינו לראות, יש כאן מגפה שכל העולם מתמודד איתה. כל החלטה לכאן ולכאן עולה בחיי אדם כפשוטו. לא בתיאוריה, לא בטווח רחוק, אנחנו רואים את זה קורה, ועדיין כל מה ש... כל ניסיון להתמודד, כל דיון בממשלה תמיד מוסט למה, לכיוון השאלה, איך זה משפיע על ראש הממשלה? סגר? רגע, זה בשביל לדחות את המשפט. מניעה של התקהלויות? זה רק כי הוא לא רוצה הפגנות. אנחנו רואים, ההיסטוריה הראתה לנו מה המחיר של זה, הדבר הזה צריך, חייבים לקחת את זה בחשבון ולתקן את חוק החסינות, לפחות לכיוון של החוק הצרפתי שמונע עמדה לדין של ראש הממשלה. זאת נקודה אחת. הנקודה השנייה, שהיא, אנחנו כל שבוע מקבלים תזכורות אליה, היא, איך שאנחנו רואים, דרך ההליך הזה שכל כך מסוכר וכל כך נבחן, אנחנו רואים כל כך הרבה התנהלויות תמוהות, אני אדבר בלשון זהירה, תמוהות במקרה הטוב, ולפעמים אפילו ממש עבירות על החוק של רשויות החקירה ושל הפרקליטות. כן. עכשיו מצטרף אלינו בזום עורך דין גיא בוסי. בוקר טוב. בוקר טוב, מה שלומכם? בסדר, אתה יודע, אנחנו מסתכלים כמוך על הדיונים ורואים את הלך הרוח שם, ראינו את ההצגה הזאת הבוקר. מה אתה אומר? קודם כל אני רוצה להתייחס למשהו שאמרה הכתבת שלך, יערה זרד, לגבי הראיות בתיק 4000 שהושגו על ידי הרשות לניירות ערך. היא אמרה שהוא הופתעה, אני אמרתי את זה אצלך פעמיים בתוכנית, ואני חוזר ואומר, כל הראיות בכל התיקים, שהושגו לפני שניתנה הסכמה של היועץ המשפטי לממשלה לפי סעיף 17 לחוק יסוד הממשלה, דינם בתלות. מה שאומר שמכל אותם עצים ייפלו כל הפירות, ויוביל ככל הנראה, בטוח בתיק 4000, לביטול כתב האישום. אתה מאמין שזה יקרה או שזה מה שאמור לקרות? זה אנחנו יודעים, אבל השאלה אם אתה מאמין שזה גם יקרה. עוד פעם, אתה תמיד לוקח אותי לשאלות של נבואה. אני לא יודע, אני יודע שיש חוק יסוד הממשלה, הדבר הזה הוא ברור. אני, גם אם אני מקבל את העמדה של היועמ"ש, ואני לא מקבל, שאפשר גם לתת הסכמה בעל פה, גם אם אני מקבל את העמדה הזאת, מה שניתן בהסכמה בעל פה, וקודם לכן דינו בתלות, ומסתבר שמדובר כמעט בכל תיק 1000, והחלק הארי מתיק 4000. במקרה הזה אני משפטן, אני לא מנסה להתחבר לעניין הפוליטי. ברמה המשפטית דינם של כל הראיות האלה בתלות, וזה כמובן ישפיע על... על ההליך. אני חייב להגיד שאיך שזה נראה בעניין ההליכים, בוא רגע נחשוב, העניין של ההשחרה, הפרקליטות לא קיימה את החלטת בית המשפט, היא סרבה למסור את כל החלקים לא מושחרים. אני לא מכיר, יש לך עורכי דין מכובדים באולפן, אני רוצה לשאול, מישהו מכיר פעם אחת מקרה אחי של סנגור שאמר, אני לא רוצה לקיים את החלטת בית המשפט. צריך להבין. הציבור, סליחה רגע, זה חשוב שאני אסיים, הציבור חייב לראות את כל הדברים האלה לא מושחרים. עורך דין בוסי, הערה אחת חשובה, תשומת לבך לכך, ודאי שאני מסכים איתך, כל דבר שהושג לפני שניתן אישור היועץ, דינו בתלות, רק תשים לב שלפי חוק סדר הדין הפלילי, היות והנאשמים כבר השיבו לכתב האישום, וכמובן כפרו בעובדות כתב האישום, אם אכן יבוטלו
כל דבר שיקרה, משמעותו זיכוי. כבר לא מדובר בביטול כתב האישום, מדובר יהיה בזיכוי מהדהד בתיק 4000. אוקיי, אני מסכים איתך, אבל בגלל שיש כאן שילוב של חוק יסוד הממשלה וחוק סדר הדין הפלילי, אז מדובר במקרה מעט שונה, אבל אני מסכים איתך לגבי התוצאה. יתרה מכך, אני לא מצליח להבין למה העניין הזה של כתב האישום הוא לא כתב אישום חדש, עם כל מה שצריכים לעשות בעניין כתב האישום, סליחה. כי הרי מה שהוצג, מה שנמצא היום בבית המשפט המחוזי, איננו דומה, הוא אפילו לא בן דוד רחוק של מה שהוגש בתחילה לכנסת ישראל בבקשה המקורית. נכון, מה שהיה פותח אגב את האפשרות להגיש בקשת חסינות מחודשת מהכנסת, ובעניין הזה אנחנו יודעים גם שהתבקשה חוות דעת מהיועץ המשפטית של הכנסת, ואם כי אנחנו יודעים גם מה יאמר על זה היועץ המשפטי לממשלה וכולי, אבל בוודאי זה כתב אישום חדש, ומה שהיה גם... ההתערבות של היועץ המשפטי לממשלה, כי צריך לזכור, הוא נושא בכמה קובעים, מעבר להגשת כתב האישום, היא פשוט בעייתית. תחשבו על העניין הזה שהוא מונע מהנאשם את היכולת לממן את ההליכים שלו. זאת אומרת שהוא גם התליין וגם השופט, או דוגמה אחרת, המזכר שהוא נתן לשופטים כיצד עליהם לפסוק בעניין האישורים. אני חושב שההתנהלות כאן היא ממש ממש מעוררת שאלות קשות, אפילו מעוררת דאגה לגבי גבולות הגזרה שהפרקליטות מאמינה שיש לה. אני מאמין שהם צריכים להיות בתוך גדרי החוק, אבל כאן מסתבר שהם פורצים אותם, אפילו מעבר להחלטות בית המשפט, חייבים מישהו לתת את זה את הדעת. אני רוצה לשאול אותך, עורך דין בוסי, גם ברמה האישית, וגם אותך אחר כך יוסי פוקס, וגם אותך זאב בעניין הזה, איך ההרגשה האישית שלכם, שאתם רואים שזאת מערכת המשפט, זו העבודה שלכם, אתם עורכי דין, ואתם רואים איך מתנהלת מערכת המשפט? אני אגיד לך ככה, היה לי ויכוח כזה עם האלוף במיל ביטון לפני כמה ימים. אני חושב שמדובר בחלם וברשלנות. אני חושב שלעיתים יש לך מרוץ להגיע לאיזשהו הישג, שאני מבין את עצם העניין, ככה פועלים כל מי שרוצה להגיע לקצה הפירמידה, אבל כאן מדובר בחלם. הרי צריך לזכור, היה צוות איפקה מסתברה. זאת אומרת שהיועץ המשפטי למשלה ככה לטענתו לפי פרסומים, הקים צוות שאמר בואו נשחק במשחק את הסנגורים. והצוות הזה שהיה אמור להיות כביכול איכות של אנשים, לא שם לב שאין דבר כזה ראש הממשלה ורעייתו, ראש הממשלה ובני משפחתו. הרי היסוד בא לנו מספר מלכים ב', איש בחטאו יומת, אין דבר כזה. אז מה, אותם אנשים לא שמו לב לזה? אני לא מצליח להבין, אותם אנשים לא שמו לב בסעיף 17 לחוק הזה ממשלה שמחייב אישור, כמו שהיה בכל פתיחות החקירות נגד ראשי הממשלה בעבר ושופטים. נראה לי שיש כאן רשלנות, וזה ללא ספק גורם לי למחשבות לא פשוטות עליך העסק. יוסי, רשלנות או עודי נתניהו ולא... סליחה, ראש הממשלה הוא אדם חזק. ראש הממשלה, תחשבו מה זה אומר לגבי מסעוד המסדרות, שהיא באה מחבש הזה שנקרא פרקליטות ולא מקשיב... מסקנה מסעוד המסדרות, כל הזמן מסעוד המגמבו, אז מכירת אתה. אני רק אומר משפט אחד, קודם כל אני מקבל לחלוטין את מה שאמרת, אני אם כבר רוצים לומר רשלנות, זו רשלנות פושעת, אבל אני חושב שבמקרה הזה סימנו מטרה, אין דרך אחרת להסביר את זה, זה החל משי ניצן שרדף את ראש הממשלה נתניהו לכל אורך הקריירה, וזה מדהים, כי גם ראש הממשלה נתניהו והממשלה שלו אישרה את המינוי שלו, הוא רדף אותו, ואנחנו יודעים מה היה המצב בין מנדלבליט לבין שי ניצן, והוא החזיק את עתידו בידיו, ואני חושב שהיה פה מטרה, סימנו אותה להפיל את ראש הממשלה נתניהו, למצוא דרך, ורואים את זה, הרכיבו יחד את תבשיל של שלושה אישומים, שאף אחד לא יכול לעמוד על רגליו, כל אחד מהם הוא תקדימי בפני עצמו, שם אותם בכתב אישום אחד, איך אומרים, בצ'ונט אחד, ואז בכל שלב רואים פתאום לא נחקר, אין אישורים, אין עבירה כזאת בספר החוקים, ולכן לצערי אני חושב שזה אפילו יותר מרשלנות פושעת. יוסי, אני רוצה להגיד כאן משהו. נכון שכאן יש לנו, אנחנו רואים את זה כאיזושהי מטרה לראש ממשלה שהוא מטרה גדולה, ולכן היועץ המשפטי ופרקליט המדינה עצמם נמצאים עליו, אבל אני כן רוצה להתחבר לדברים שאמר גיא בהקשר הזה. תחשבו עכשיו מה קורה כשפרקליט, לא בכזה תיק דגל ענק, ברמות נמוכות יותר, אבל הוא המטרה שלו והדגל שלו, הוא תקע אותו עכשיו על אזרח מהשורה, שאין לו יכולת לקבל מימון, ושהתקשורת לא נמצאת מסביבו ומסקרת כל רגע. איך בן אדם יכול בכלל, כשאין לנו, למעשה אנחנו מגלים שאין שום ביקורת על התנהלות הפרקליטות, כשאין תקשורת, איך בן אדם יכול לדעת שנעשה לו דין צדק? כן, אני אעצים אפילו, צודק לחלוטין זאב, אני אעצים את זה בדוגמה פשוטה. אנחנו יודעים שמישהו שהוא חסר אמצעים, ממנים לו פרקליט מהסנגוריה הציבורית, שבאמת עושה עבודת קודש. אתם חושבים שהסנגוריה הציבורית, למשל מישהו שבמקרה כזה של תיק כזה, יכול היה לזכור את שירותיהם
של עורך דין חדד ועורך דין בן צור, שבאלפי שעות מפרקים את כל כתב האישום הזה לגורמיו, ואולי יובילו לזה, הם לא יוכל. זאת אומרת, יהיה פה מצב שבגלל הכוח המופרז של הדיפ סטייט, שממש כל מי שרוצים, אדם ביקורת, והם פירקו את הגוף ביקורת, השופטת גרסטל, הופעתי בפניה שנים, מהשופטות הטובות ביותר שהייתה במערכת. שחררו אותה. חיסלו אותה, את כל המנגנון ביקורת, ולכן אני בא ואומר, עודף שחרון הכוח של הפרקליטות, הוא מסוכן לדמוקרטיה. כן, אורדין בוסי, מה אתה אומר על העניין הזה? אני חושב שזה פשוט בדיוק. אם מכל הסיפור הזה, מה שאנחנו ניקח, זה את הרצון הזה שחובה שנבדוק מה הצדק, ולא מה, אם פרקליט ספציפי שם מטרה, והמטרה הזאת חייבים להגשים אותה, חייבים בדק בית בפרקליטות, לא בגללי, לא בגלל התיקים האלה של ראש הממשלה, אלא בגלל שהציבור עכשיו נחשף ורואה כיצד העסק מתנהל. האמון זה הדבר הכי חשוב, האמון זה הדבר הכי חשוב, ואם רוצים אמון, חייבים שכולם יהיו שווים ויפעלו לפי הכללים. אני חושב שפחות אם מזה, זה מה שיצא מהתיקים של ראש הממשלה, דיינו. אני אוסיף משפט אחרון, בסוף יתברר שמשפט נתניהו, שזה היה משפט הדגל של הדיפ סטייט, להראות איך בעצם כל אחד יכול ליפול אצלה, יפרק את הדיפ סטייט. המשפט הזה, ומה הסדר. שהציבור נחשף אליו, יתחיל לעשות סדר. אם לא המשפט הזה, אם לא תיקן נתניהו, לא היינו נחשפים ברוב הדברים האלה. עורך דין גיא בוסי, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה לכם. המשך בוקר שקט. הלל ביטון רוזן, יש תגובות? כן, אז יש לנו תגובה חדשה מיושב ראש הקואליציה, ממיקי זוהר, שגם הוא מגיב את הדברים הבאים. ראש הממשלה, עם ישראל מאחוריך, מיליוני מצביעי הליכוד והימין מחזקים אותך, ובעזרת השם ייתנו לך שוב את הכל בקלפי. רק הציבור יקבע מי מנהיג אותך. יוסי, אנחנו ראינו את התמונות הבוקר, אנחנו רואים את הציטוטים. עכשיו זה מוזס, אלוביץ', כל מי כן. שנמצא שם, זה ההמשך. הם גם משיבים לאותו דבר. כן, לאותו דבר, גם כן, כופרים בהשמות וכו' וכו', אבל אני, שני דברים. אחד, מי שחיפש היום הצגה בשמאל, לא קיבל אותה. כן, ראש הממשלה לא יצא פה מובך. נכון, אם הוא נהנה לראות אותו מסתובב במסדרון. כן, לא יצא מובך. כשהתמונות של ראש הממשלה הופיעו על המסך, הרשת החברתית הייתה בזינוק. זאת אומרת, תשמעו, מי שבשמאל יצביע ממלא לשמאל. בימין לא ישנו אף אחד. אתה רואה את זה גם בתגובות, ההפך. זה גורם לאנשים את הסיפור הזה של, כמו שאמרת, הדיפסטט, לשנות את מערכת המשפט, לשנות את שלטון הפקידים הזה, ואנחנו רואים את הדברים האלה. עכשיו, אני דיברתי קודם על דבר אחד שהוא מאוד מעניין. אני מזכיר לכם את הדיון הראשון של ראש הממשלה בנימין נתניהו, נתן לאום של איזה רבע שעה, אני לא זוכר כמה, חוצב להבות. זה היה בהקראת כתב האישום. הקראת כתב האישום. והפעם ראש הממשלה הגיע בלי שום דבר, נכנס, סיים, יצא, הצגה קצרה ונגמר הסיפור. ולעניות דעתי זה מהסיבה הזאת, שלפני הדיון הראשון, עם ישראל לא נחשף לתפירה ולכל מה שקורה מסביב, אישורים, לא אישורים, ראיות, לא ראיות, כמו שאמר השופט, יער ללא עצים. הפעם ראש הממשלה מגיע מורם, מגיע עם ראש מורם, מסתכל לשופטים בעיניים, אתם הרי יודעים מה הבדיחה שיש כאן, עם ישראל יודע מה שיש, הבדיחה שיש כאן, אני כבר לא צריך לומר שום דבר. זו הרכה שלי למה ראש הממשלה הגיע היום, ללא שום דבר מראש. אני חושב שאתה צודק. הוא יודע את הסיפור. אני חושב שאתה צודק, ואני אפילו אחזק את זה. אני לא יודע אם הם יכולים להעלות עוד מעט את הדברים, אולי שהם יעשו את זה בקונטרול. מה אמר ראש הממשלה נתניהו בפעם הקודמת באותה מסיבת עיתונאים? כי מה שהוא אמר כבר התברר בתקופה שחלפה בתיק עצמו. זה דבר מדהים. כל התיקונים ואין... זה בדיוק מה שאני אומר, אין מה לחזור, אני יודע. הוא אמר את הדברים האלה שם. ראה את הדברים. זה ואתה שומע גם כן את הדברים האלה. אני רוצה להאמין, אגב, שהסיבה היא של ראש ממשלה שפשוט דברים יותר חשובים לעשות היום. זה חלק מהעניין. כן, אבל אתה יודע... הדבר הזה נמצא ברקע של... אבל כשראש ממשלה מדבר לציבור ולכו להתחסן, הוא גם צריך את האמון של הציבור. וכשצריך את האמון של הציבור, אתה צריך לדבר לציבור, כי אתה יודע שאתה נמצא במערכת משפטית. וראש הממשלה לא מדבר רק לימין שמאמין בו, הוא מדבר גם לשמאל, הוא צריך שכל... הוא דואג לכולם, אפילו חיסונים הועברו לרשות, כדי שלא יפגע בעם ישראל אלה שנכנסים לכאן, ראש הממשלה אמר את הדברים האלה. אז זה לא ראש ממשלה שדואג לציבור שלו דווקא, אלא דואג לכולם. וכשהוא מגיע לבית משפט, הוא צריך לומר את הדברים. ואני שוב חושב, ואני חוזר על זה, ראש הממשלה היום הגיע עם סל מלא, אתה יודע מה, בלייקים מהציבור, לעומת הפעם הקודמת כשהוא הגיע, הציבור יודע
אז הוא ימין, אבל הפעם הוא רואה, כי הוא רואה את מערכת המשפט, בזה אחר זה, דיון אחר דיון, פונה לפרקליטות ואומרת, הלו, כתב אישום חדש אנחנו רוצים כאן, תתקנו אותו, זה בעצם חדש צריך לומר, ואתה דיברת על זה, נפתחה גם הנושא של החסינות, שראש הממשלה לא... אגב, הוא בחר לא לקחת אותה. כן, אבל... גם בפעם קודמת הוא בחר לא לקחת אותה. אבל אנחנו רוצים... אני רוצה להתחבר רק שנייה... בחצי מילה, כן. הדברים שאמרת לגבי האמון שראש הממשלה מגיע איתו, אני חושב שזאת הטרגדיה הגדולה של המציאות הזאת, שבה אין לנו חוק צרפתי וניתן להגיש כתב אישום. הציבור הרי בחר בראש הממשלה אחרי שהוגש כתב האישום. כולם ידעו מה קורה, ועדיין אנחנו כולנו בתוך הטרללת הזאת. כן, וצריך לזכור שמי שדיבר בעיקר על חוק הצרפתי ואפילו כתב עליו זה יאיר לפיד, שמאז הוא שכח כבר שהוא זה שרצה... בגלל חברו אולמרט. הפעם זה אחרת. יערה זרת, שם בית המשפט, אנחנו חוזרים אלייך. כן, חברים, עוד עדכון מהרגע האחרון. בית המשפט משיב לטענות עורך הדין בן צור לגבי תיק 4000, לגבי כך שלא היה אישור של יועץ משפטי לפתיחת חקירה, והוא אומר, אדוני מתעלם, בית המשפט, כן, אדוני מתעלם מזה שיש מזכר חתום בידי היועץ, בן צור משיב, מזכר זה מזכר, זה לא תצלום. אז זה בהמשך לתיק 4000, העניין הזה שבעצם אנחנו לא רואים גם בתיק 4000 אישור לפתיחת חקירה. הקראתם את התגובה, עלה לקריא את התגובה של יושב ראש הקואליציה מיקי זוהר, אז נוסיף תגובתו של חבר הכנסת שלמה קרי, מאחל לראש הממשלה שיצא נקי ובדינו, ושכל המקדרגים והמסתינים ייפלו לפניו. אז עוד תגובת איש ליכוד, עדיין תגובות צריך להגיד רפות, עדיין לא מספיק, בעניין הזה, לא מספיק, ציפינו לו יותר. אני אומר לך מפורש, אני מצפה מכל נציג ברשימת הליכוד, ויהיה, את יודעת, אפילו סגנון אדלשטיין, או לא משנה, גם כאלה שמחשבים את עצמם יותר מתונים, או יותר כביכול מכבדים את המערכת או ממלכתיים, תם עידן הממלכתיים. כן. לשולחן כעת זה מערכת המשפט, זה הסיפור של הבחירות האלה, אתם נבחרים בגלל הטיקט הזה. נגיד, יושב ראש הכנסת אמר מה שנתן את יריית הפתיחה אתמול, בבוקר אמר את הדברים, לא התבלבל, ואנחנו ממתינים, צריך להגיד. העניין הזה שראש הממשלה הגיע לכאן זה עניין טכני בלבד, הוא הגיע למספר דקות, אמר כן. את מה שאמר ויצא, רגע, מה שחשוב זה מתי יהיו דיוני ההוכחות, וזה מה שאנחנו מחכים עכשיו לשמוע, מתי יתקיימו הדיונים הבאים. בואי, כן. בואי נסכם שבתסריט הכי אופטימי המשפט הזה יימשך שנתיים, שלוש לפחות. לפחות. ואנחנו לא מדברים עוד על עירורים ורקעה העליונה וכו' וכו', ותמיד יהיה עירור, אחד הצדדים תמיד יערר. יש עוד הרבה שנים למשפט הזה, מה שמחזק עוד יותר את הסיפור של, אם, הרי כולם יודעים, אין פה אף אחד טיפש בסביבה, כולם יודעים שהמשפט הזה יימשך כמה שנים. נכון. אז הנחיצות לערוך את הדיון הזה עכשיו כאן, עוד יותר, זה עוד יותר טעם לפגם, ואני רוצה להגיד עוד מילה על יריב לוין. בצרה. כי הוא האדם שמאז ומעולם הוביל קו תקיף מאוד נגד המערכת המשפטית, ואת יודעת, הוא לא אדם שחשוד, מעולם לא פתחו נגדו תיק, וזה עוד עשוי לקרוא, כי תמיד מחפשים כידוע את מי שזה, אבל הוא מוביל קו נחרץ ועיקש נגד המערכת המשפטית, וברור כבר הרבה מאוד שנים בכל צלול, ונקווה שיהיה לו את האפשרות גם לעשות משהו. בוא, אז אנחנו מחזירים את השידור אליכם. תודה רבה, יערה. כל פעם שאני אומר את השם יערה, אני נזכר פוקס ביער של השופט שאמר יער ללא עצים. כן. אלי חזן גם כאן, עוד מעט אנחנו נהיה איתך. טוב. הפסקה קצרה, חברים, ועוד מעט נשוב ונעדכן. מיד. חזרנו חברים, ערוץ 20, השידור המיוחד שלנו ממשפט ראש הממשלה בנימין נתניהו, עורך דין יוסי פוקס, אני רוצה לשאול אותך רגע על הנושא של המזכר. כן, למעשה ממה שיערה אומרת במענה לטענת עורך דין בן צור בנוגע לתיק 4000, שאין בכלל אישור של היועץ המשפטי לממשלה, הבנתי שהשופטים, אני לא יודע מי מהשופטים השיב, שהיועץ חתם על מזכר שמאשר שבכל שלב הוא אישר את החקירה הפלילית, ולכן לכאורה זה לשיטתם. זה נותן מענה מספק, וזה כבר מצביע על הכיוון, חד משמעית, על הכיוון שבית המשפט הולך לדחות את הבקשה, לבטל את האישומים, לאשר את כל החקירות. ייתכן ועדיין ייפסלו חומרי חקירה בחלק מהתיקים, אבל הבקשה המערכתית שלהם תידחה לצערי, זה די ברור כעת. כן. אלי חזן, אלן. בוקר טוב. בוקר טוב. לאן הולך היום הזה מבחינה פוליטית? אני חושב שהוא יותר יחזק את נתניהו, והשאלה מה קורה ביום הבחירות. אם הימין ימצא את הקולות שלו, כלומר, הימין ללא תקווה חדשה, ימין שיצביע יותר לליכוד, למפלגות החרדיות, לסמוטריץ' בן גביר, אז אנחנו אופטימיים. ואם אנשי ימין לא ילכו להצביע ביום הבחירות, אז הלכה הדמוקרטיה. היא כבר בדרך החוצה, אבל אפשר עוד להציל כן. אותה. טוב, הזכרת את בן גביר, והוא נמצא איתנו, עורך דין איתמר בן גביר, בוקר טוב. בוקר אור. תגיד, אתה רואה את מה שקורה, את הצגונת הזאת בבית המשפט, ו...
ליבי נחמץ, אני הרי ברור שיש כאן רדיפה לפי נתניהו. ברור שהמערכת פועלת נגדו בשצף קצף, וכל המטרה זה פשוט להפיל אותו מהשלטון. כמשפטן, אני קראתי את כתב האישום, רואה את החומרים, רואה את הטענות, אני פשוט חושב שזה המקרה, אחד המקרים המובהקים של אכיפה בררנית, של רדיפה, של אפליה, ואני מצר על כך. אני חושב שבמדינה מתוקנת היה צריך לחקק כאן חוק צרפתי, לא לאפשר ליועץ המשפטי לנהל את המדינה. צר לי שנתניהו, כן, בשנים האחרונות, אולי בשנה האחרונה קצת פחות, אבל לפני כן כן גילה אוזלת יד מול מערכת המשפט. אבל אני חושב שחוק צרפתי הוא ראוי לא בגלל נתניהו, אלא בגלל המדינה שלנו, לטובת המדינה שלנו. אתה יודע, אני מקשיב לדברים שלך, ואני ככה, אתה יודע על מה אני חושב, אני אגיד לך. אתה הבוקר הזה בינתיים הכי חריף באמירות שלך לגבי נושא שהמשפט של ראש הממשלה, שזה הולכים על הראש שלו וכו' וכו'. אפילו בליכוד, מי שכבר דיבר, לא אמר את זה בצורה חריפה כמוך, זאת אומרת, מגן מספר אחת הבוקר הזה על ראש הממשלה, ומצד שני אנחנו שומעים שרים בליכוד, כמו מירי רגב, יריב לוין, יושב ראש הכנסת, שאומרים לא, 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 לא נשב עם בן גביר. אתה יכול להסביר לי את זה? כן, קודם כל זה מוכיח שאני ענייני. אני לא עושה כאן שיקולים אישיים, וכן ישבו ולא ישבו. אני, זו האג'נדה שלי. אגב, זה גם מה שהכוח שלי. הרי בי אף אחד לא יחשוד שקיבלתי איזה משהו תמורת זה שאני תומך בחוק צרפתי. בי אף אחד לא יחשוד שאני בעד פיצול הסמכויות של היועץ המשפטי לממשלה, כי פתאום ביבי קראת לי. לפני 10 שנים ו-15 שנה דיברתי על זה. אז זה כוח גדול. אבל אני חייב להגיד לך משהו לגבי אותם אנשי ליכוד, שבאמת, אוסנת תותחית, הנה שואל אותי כאן מישהו על אוסנת מרק, אוסנת מרק תותחית, אבל אני חייב לומר, כי אני שמעתי את יריב לוין, ושמעתי את מירי רגב, ושמעתי את השר שטייניץ, ואני, זה בדיוק הליכוד הטיפוסי, מגיעים לאולפנים, מדברים ימין בתיאוריה, יריב לוין הוא חבר, הוא מדבר כל הזמן שצף קצף בעניין מערכת המשפט וכל מיני דברים כאלה, ואז ברגע האמת הוא ושכמותו תמיד מחפשים את השמאלן יותר מהם. שימו לב, הרי זה היה במועד ב-2009 הם ציפו את אהוד ברק לממשלה, ואז שהיו טענות למה אתם לא עושים מדיניות של הימין ומה אתם רוצים, יש לנו את אהוד ברק, אחרי זה לבני, ואחרי זה לפיד, ואחרי זה כחלון. אתם זוכרים? כבר היו טענות. כן. מה, למה אתם לא משנים? למה אתם לא עושים? מה אתם רוצים? זה לא אנחנו, זה כחלון. הוא סיפר לכולנו יריב לוין. היום אין תירוצים. יכול להיות שהם באמת מפחדים מהאמת של עצמם. יכול להיות שהם באמת לא רוצים ליישם את מה שהם מתעדרים בו באולפנים. תגיד. אבל, משפט, אבל זה בדיוק מה שאנחנו רוצים לעשות. אם אנחנו נהיה חזקים, לא תהיה להם ברירה אלא ליישם את זה. ואם לא נהיה חזקים, הם ינחו ויקרצו לגנץ או לגדעון סער, או אני לא יודע מה. תגיד רגע, איתמר, כשאני מסתכל על הדיון היום ועל הניסיון הזה להציג את נתניהו לעם ישראל, אני אומר לתקשורת, אבל זה להציג אותו לעם ישראל, אולי בית המשפט מרגיש שזה רגע לפני שירת הברבור שלו, שאם נתניהו ייקח את הבחירות יחד איתכם, יש שינוי במערכת המשפט, ובואו ננסה לעשות הכל כדי שזה לא יקרה. אני לא יודע, אני, תראה, גם אם בעזרת השם נבחר, הרי ברור לכם שמחר בבוקר לא נשנה, וגם לא נרצה לשנות את מה שנקרא, אף אחד לא ילך לשופטת של נתניהו עכשיו ויגיד, תשמעי, בואי, תעשי ככה ותעשי אחרת. בנושא הזה, חד וחלק, אני בעד עצמאות מערכת המשפט, אני תומך גדול של זה, אבל, וזה האבל הגדול, חייב להיות כאן שינוי, והשינוי הזה חייב להיות קודם כל בתפיסה, קודם כל באג'נדה, קודם כל בעניין הזה של איך ממנים שופטים במדינת ישראל. זה לא שינוי של יום, זה לא שינוי של יומיים, אבל לא בכדי, אתה רואה כאן אג'נדה מאוד מאוד ברורה, אגב לא רק של בית המשפט, אלא גם של הפרקליטות, וגם של כל המערכת המשפטית, וזה חייב לעבור שינוי. אגב, זה באמת לא קשור למשפט נתניהו, זה קשור למדינה שלנו, זה קשור לעם שלנו, זה קשור למה שאנחנו רוצים שיהיה כאן. אבל אני כן מצפה וכן מקווה שבאמת בעזרת השם אם נכנס, חברי הכנסת של הליכוד יעזרו אומץ. אמרת עכשיו בוא, אז אני
לא תהיה להם ברירה, איתמר, לא תהיה להם ברירה, זה לא עניין של יעזרו אומץ, לא יעזרו אומץ. אני רוצה לסחוף אותם, ואני רוצה שבעזרת השם, באמת, באמת, באמת הם יבינו שהחוק הצרפתי צריך להיות כאן, לא בגלל נתניהו, אלא כי זה מגיע לעם ישראל. אני לא הייתי רוצה, אתה יודע מה אמרו לי, מה קורה אם היה הפך? מה קורה אם זה היה איזה ויסמול שהוא ברשות הממשלה, ובא הפרקליטות והיועץ המשפטי ורוצה להפיל אותו? אני אפתיע אתכם. גם לזה אני נגד. גם לזה אני נגד. כן, העם טוב. שלנו בוחר, העם שלנו מצביע, הוא צריך לקבל את מה שהוא רוצה. ולא שאיזשהו פקיד, מוכשר ככל שיהיה, גדול ככל שיהיה, יקבע לנו מי יהיה ראש הממשלה ומה תהיה המדיניות. עורך דין איתמר בן גביר, עצמה יהודית, תודה רבה לך ובוקר טוב. בוא נעבור לבית המשפט שם ליערה, שם התפתחויות. כן, חברים, דיון מעניין אצלכם באולפן, אני מאזינה בקשב רב. אנחנו כאמור כאן עדיין בבית המשפט המחוזי, אנחנו כרגע רואים את האימותים מחוץ לבית המשפט עם המפגינים, אנחנו רואים אימותים עם כוחות המשטרה, אותם מפגינים שהגיעו, צריך לומר, בחוסר אחריות משווע, חלקם בלי מסכות, ובאמת זה נראה כמו איזושהי אלימות שם שמתרחשת, צריך גם את זה להגיד. בוא נתייחס רגע לדברים שמתקיימים כרגע, דברים שנאמרו בבית המשפט. יש ככה אמירה של עורך דין בן צור, העניין של הראיות זה סוגיה של ראיות. אנו דנים כרגע מה המשמעות שהחקירה נפתחה בתיק 4000 ותיק 2000, מה המשמעות שישנה להפרה, אותה הפרה שאין מסמך של היועץ המשפטי לממשלה, וגם בית המשפט מתייחס לזה שזה אם באמת קיים, וכפי שאנחנו כבר מכירים את ה... כפי שמסתמנים העובדות זה אכן קיים, זה הפרה באמת חוקתית. נכון, אז בוא נקדים קודם כל שיש איזה שיח שם בין בן צור לבין השופט. אנחנו רואים את העימותים ברקע עם כן, השוטרים. כן, עוד רגע נתייחס לבלגן כן. שם בחוץ, אבל התייחד, דיברת על, על, על הדיון הזה בבית המשפט, שני דברים בהקשר לזה. קודם כל, אנחנו רואים שיש איזה דיון בין השופט לבן צור, וצריך ללמוד, כשעוקבים אחרי דברים ששופטים, לפעמים רואים לאיפה דעתם נוטה, מה שנקרא. כן. עכשיו, אני רוצה להגיד משהו על שופטי נתניהו עד עכשיו, וחשוב לשים לב לזה, כי מצד אחד זה נראה שהם כאילו, הם מגלים איזה הוגנות, כאילו היה ציפייה, את יודעת, מצד אחד הפרקליטות המושחתת על כל מה שנחשף שם יום אחרי יום, מצד שני בית המשפט כביכול, בינתיים לפחות, ברמה כל הליך, מסוימת, ברמה זה נראה מסוימת. זה, אבל תמיד קיים חשש שדווקא, שהדבר הזה מיועד כדי שבסוף כשהם יתנו איזשהו אמירה, גם אם היא תהיה ממש צורמת, הם יוכלו להגיד, "היי, אבל עד עכשיו היינו מאוד ישרים והוגנים, אז אתם לא יכולים לבוא בטענות." כן. זה דבר אחד שחשוב להדגיש. ולכן כדאי כן לעקוב אחרי, לפעמים לשופטים בתוך דו-שיח עם עורכי הדין, נפלטים להם דברים. והיבט השני בדבר הזה, אם אדם מן השורה, היו מתגלים בתיק שלו כל כך הרבה הסדרים, ואם לצורך העניין היה צורך באישור של היועץ המשפטי לממשלה לפתוח בעניינו בחקירה באדם פרטי, זה לא קורה, אדם פרטי לא צריך אישור כזה, אבל, ברור. אבל אם היה נדרש אישור כזה, והיה מתברר שאין אישור, ומה שיש זה איזה מזכר מרומז שמתייחס לאיזה פעולה בחקירה, התיק היה מתבטל. בוודאי. זה כלל, בוודאי. זה אלף. אז בגלל מה שאמרת, אנחנו אפילו לא חושבים בגלל שזה יקרה. מה שאמרת, הייתי מצפה לאמירה הרבה יותר נחרצת של השופטים בעניין הזה. אנחנו צריכים לראות את ההחלטה. אנחנו עוד לא ראינו את ההחלטה. אבל עדיין אנחנו דנים היום בתיק 4000. על תיקים האחרים אנחנו כבר יודעים שלא היה אישור של היועץ המשפטי לא בטוח, כי אנחנו ראינו את ההחלטה, דרישה של בית המשפט מהפרקליטות כן לספק את זה, ולא ראינו עדיין שבית המשפט קיבל. וקיבלנו מסמכים מושחרים. נכון, אבל לא ראינו שבית המשפט אמר שהמסמכים המושחרים האלה מבחינתו הם מכסים את זה. זה כעת חלק מהדיון בעצם. זאת אומרת, השופטים יצטרכו, אנחנו נצטרך לעקוב אחרי ההחלטה שלהם. וההחלטה הזאת יכולה לרמוז הרבה על הבאות. אם השופטים יהיו נוקשים ויגידו לפרקליטות, אנחנו מתעקשים, אנחנו רוצים הוכחות מוחלטות שהיה גיבוי, מה שלא היה גיבוי לפתוח בחקירה או נמחק או שיהיה בעקבות זה איזשהו שינויים, אז זה עניין אחד. אם השופטים יקלו פה פינות, זה סימן לא טוב להמשך. וגם הדיון, וגם הדיון על סעיפים עליהם בכלל לא נחקר ולא נשאל ראש הממשלה. זה כבר, זה הבית השני. אתה יודע, שזה באמת הפרקליטות מביאה דבר כזה לשופטים. זה מטורף. זה אנשים נביא את המשמעות. אתה יודע, במקום מתוקן צריך לגלגל את הפרקליטות מכל המדרגות על הרשלנות הבאמת, הזועקת הזו בכתב האישום. השאלה הכי פשוטה זה מה התירוץ. הרי חקרתם את ראש, זה לא שלא היה לכם איזה מפגש איתו, שהיה לכם לזמן מוגבל, יכלתם לחקור אותו כמה זמן שרציתם על מה שרציתם, בסדר? למה אתם לא שואלים את כל מה שעולה בכתב האישום? זה א' ב', זה המינימום של קיום חקירה. לפי שרצים להגיש כתב אישום, אתם שואלים את הנאשם, בודקים איתו את כל המקרים שאתם טוענים שקיים בהם איזה זה, אלא אם כן מתעורר חשד שחלק מהמקרים האלה נוספו אחר כך, או שגם בפרקליטות יודעים שאין בהם ממש, או כל מיני דברים כאלה. אני כבר מקבלת את התחושה שכתב האישום נכתב תוך כדי קיום המשפט. את רואה את זה? מה זה תחושה? כלומר, את רואה שבערב יצחו לשחתם את זה פעמיים. אגב, אפשר לקחת את זה גם לתיקים אחרים, אבל לא נדון בזה.
התחושה היא באמת שמה שהוגש לא מתכתב עם מה שקורה עכשיו. נכון. כתב אישום שנכתב תוך כדי קיום המשפט. אני מחזיר אותך למה שאמרנו בתחילת המשדר, שבפרקליטות לא האמינו שיגיעו לשלב הזה. הם היו בטוחים שנתניהו יתקפל הרבה קודם, יחפש הסדר טיעון, יחפש איזה מוצא, נשיאות, לא משנה מה. ואז בסדר, אז הכתב אישום רק לפרוטוקול, מה שנקרא. ילמד יום אחד באיזה פקולטה ויעירו שאולי פה ושם זה. הם לא חשבו שהם יצטרכו באמת לקחת את חומר גלם הלא מעובד הזה, ולהגיע איתו לבית המשפט ולהתחיל להסביר כל סעיף בו וכל תג, ולהתחיל לתקן עם בני ביתו, זה לא בני ביתו, וסעיפים זה, ועלות מוגברת. במקום איזה... ושום השמיים גם לקיים את חוק היסוד. ממש לפי הספר, ללכת לפי הספר, כפשוטו. הדבר הבסיסי ביותר, אישורי יומש לפתיחת חקירה בעניינו של ראש ממשלה, גם בזה אנחנו רואים. זאת אומרת, באמת, הבסיס של הבסיס, הפרקליטות, האנשים שאמונים על מערכת אכיפת החוק, האנשים שצריכים להיות השולטים ביותר בחוקים, במיוחד חוקי יסוד, אגב, לדעתי מנדלבליט, רגע, והשולטים ביותר במערכת האכיפה ובכל מה, איך שהמשפט הזה צריך להתנהל, זה אותם אנשים שאנחנו רואים את הפשלה ואת ההתבזות שלהם בבית המשפט. כמו שראינו, נחשפנו להתנהלות של מנדלבליט, שהוא שחית ולחיץ ואוחזים אותו בגרון וכל הסיפורים האלה, לא מן הנמנע שמנדלבליט גם שוכנע, זאת אומרת שבא אליו שי ניצן ואמר לה, זוב אחי, אתה רק תגיש את הכתב אישום, זה יהיה בסדר ביבי יזוז, ואתה תהיה מלך ושופט בעליון. זה תרחיש, זה תרחיש. כן, ותחושתי, ופתאום דברים מסתבכים לו ככה ובורחים לו, והוא לא יודע באמת איך זה, אז הוא נכנס פה לאיזה מערבולת שהוא מתחיל לתקוף את ביבי בכל ההיבטים, בכל החזיתות. צריך להגיד לו בכנות, כך תפסי, הפסיד כבר את ההזדמנות להירשם לבחירות האלה, אולי אם תהיה עוד מערכת בחירות, שיקים מפלגה וננסה, כפי שהמליץ לו השר אוכן, אבל לקדם את דעותיו. ואנחנו גם יודעים, אנחנו זוכרים את ההקלטות של מחזיק אותי בגרון, כן? כן, כן, באמת הוא נראה סובל, בואי. ההקלטות של אז באים לידי ביטוי במשפט הזה, שאנחנו רואים את הדברים, שהוא נועל את ראש הממשלה. איך הם נעשים. אני חייבת ככה גם להעביר לצופים, שאנחנו עדיין שומעים פה את הזעקות מבחוץ, ראינו קודם את התמונות, הזעקות פה זה משהו שהם פשוט, הבנתי שגם מחוץ לביתו של ראש הממשלה מתקיימת עכשיו איזושהי מחאה. אני אוסיף לך גם על זה. התחושה היא שהם רוצים יותר להשמיע ולייצר איזשהו בז שהם לא מצליחים להרים אותו. שמענו את הדיווח של מוטי קסטל קודם, הגיעו, וגם בועז גולן אמר את זה, הגיעו משהו כמו 160 מפגינים. חלש, כן. אולי קצת יותר, אולי קצת פחות, אבל הם לא הצליחו לייצר פה משהו. גם הפגנות בלפור דוחות, את יודעת, משבוע לשבוע, כבר חצי שנה שזה מתוחזק, את רואה שזה מתוחזק, לא יודע אם בתשלום ועד כמה, אבל העסק הזה מתוחזק בצורה מלאכותית, ואין לו באמת על מה להישען. עכשיו, בוא נשאל תמת, על מה אתם מוכים, אוקיי? אתם באים, את מה אתם רוצים? בחירות? הנה, יש לא בחירות. זה לא רלוונטי. הרי זה בדיוק העניין. גרינצייק זה לא רלוונטי. אין להם שום דרישה קונקרטית. יש פה ערך דמוקרטי. כשיש הפגנה, צריך להיות מסר, אוקיי? הפגנה באה עם איזשהו כותרת, אוקיי? מה הכותרת שלכם? ביבי הביתה, בסדר, יש בחירות עוד חודש וחצי. בואו לקלפי, תבטאו את זה. יש פה ערך דמוקרטי. החוק אומר שראש הממשלה עד שאין כתב אישום חלוט, לא יכול להמשיך לכהן בתפקידו. אגב, גם לשר, חוק היסוד תוקן. זה שאנחנו כל פעם מאבדים את הכיוון בעניין הזה, זה משהו אחר. נכון. הלכת דרעי פנחסי בוטלה בחוק יסוד. צריך לומר את הדבר הזה, אז גם שר. אבל לצורך העניין, אגב, הייתה דרישה מראש הממשלה להתפטר מתפקידיו כשר וכולי. לא נחזור לזה. אבל העניין הוא שהערך הדמוקרטי הבסיסי ביותר, ראש הממשלה נבחר, עד פסק דין חלוט. מגיע לו להתמודד עם הטענות בבית המשפט? ויותר מזה, יש לכם בחירות עכשיו. לכו, תחלקו, תנסו לאנשים לשכנע אנשים למצביעים. הם לא במקום הזה, הם לא רוצים לנצח דרך הקלפי, כי הם יודעים שאין להם סיכוי דרך הקלפי. אבל חשוב להגיד, זה עדיין מיעוט זניח. נכון. וקולני מאוד שמגיע לפה. אגב, זכותם להפגין. אני חושב שהרבה אנשים, בגוש הזה שנקרא מרכז שמאל, ולא באזור הזה של המפגינים שאנחנו רואים פה, אלא באזור יותר שפוי נקרא לזה, הם אנשים שרואים את הדברים היום, ורואים את זה לאורך התקופה, ובסך הכל אנשים בסופו של דבר מחלחלת להם איזו הבנה שיש פה משהו לא הגיוני. משהו פה לא יכול להיות נורמלי. עכשיו, אני לא יודע אם זה ישכנע אותם בסוף בקלפי ללכת להצביע גם לגוש הימין, או שהם עדיין ככה פועלים מכוח האינרציה, או שיש להם כל מיני, את יודעת, הם נתפסו על דמויות כמו לפיד או גנץ, אני לא יודע כך מה אפשר לזה, אבל כל אחד וטעמו. אבל בסופו של דבר, הרבה מאוד אנשים לדעתי במדינת ישראל, האמון שלהם במערכת החוק הישראלית ירד לתחתית, וזה דבר היום ונורא, כי מדינה צריכה מערכת חוק מתפקדת ואמינה. וכשאת רואה כעת שבית המשפט העליון, שאמור להיות הסמל של... זה לא עוד גוף בתוך מערכת המשפט, אלא אמור להיות מוביל הדגל של תואר הכפיים וחוסר המעורבות הפוליטית. ואנחנו רואים 42% אמינות, שגם זה נחשב נתון, את יודעת... וגם בזה אני מטיל הספק. כן, גם 42% שמה, קצת מעגלים פינות.
42% אומר שיותר מחצי מעם ישראל, מדינת, מתושבי מדינת ישראל, לא מאמינים ביושר של, בית, של שופטי בית המשפט העליון שלהם. נכון. זה נתון מדהים בעיניי, זה נתון מטורף. אפשר לסגור את הדבר הזה ולפתוח אותו מחדש, פשוט. וצריך להגיד, ראש הממשלה מנהל את המשבר, משבר הקורונה, ומגיע לכאן למשפט, ומנהל את המדינה, ומערכת בחירות שמתקיימת, הוא מצליח לעשות את כל הדבר הזה. אתה יודע, היריבים הפוליטיים שלו כל הזמן אומרים, איך ראש הממשלה ינהל משפט, ובמקביל ינהל את המדינה, מה שנקרא, הוא ממשיך בדרך שלו, הוא עושה את זה. חלקם מתקשים ללמוד שמות של מגישות בטלוויזיה כשהם מגיעים לרעיון. בואי, אז באמת, אני מבין שהם חושבים שקשה לו. וגם אתה רואה פה את מבצע החיסונים האדיר שמתקיים תוך כדי המשפט הזה. אז יכולים להביע ביקורת על מה שקורה עם ניהול משבר הקורונה, והמשבר הקורונה מתנהל מיום ליום, כי אין מה לעשות, כל יום הנתונים משתנים, וכל יום יש דרישות חדשות ווריאנטים שונים. ובסופו של דבר, ראש הממשלה מקיים את הדבר הזה על אף המשפט ועל אף הנוכחות שלו בדיונים. מלבד היכולות של נתניהו, שבאמת, את יודעת, הוא מנהיג, הוא לא צריך את השבחים שלנו בהיבט הזה של הרקע המנהיגותי שלו והיכולות שלו. יש עוד משהו, לדעתי, למה מחפשים דווקא את נתניהו? יותר מאשר כל ראש הממשלה אחר מהימין, וזה לא רק בגלל שהוא לא מתכופף ולא מתחיל כעומק החקירה, עומק העקירה וכל מיני דברים כאלה. יש לנתניהו מאפיין שמלבד אותו פוליטיקאי, הוא גם מנהיג אידיאולוגי. אני אומר, קראתי לאחרונה את הספר של מקום תחת השמש, עברתי על זה שוב, והספר, וזה לא ספר, את יודעת, את קוראת ספרים של פוליטיקאים, בדרך כלל מספרים על התחכים שלהם, על הקטטות הפוליטיות שלהם, זה ספר אידיאולוגי, את קוראת, את רואה מצע אידיאולוגי סדור, יש לשמאל הישראלי בעיה להתמודד עם אידיאולוגיה מסודרת ונכונה, ולכן הם מחפשים להוריד אותו בכל מחיר, הם לא יכולים להתמודד עם אידיאולוג, ואני מבין גם את התסכול שלהם, כי 12 שנים להפסיד פעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם, אז מה שנשאר לאדם שנמצא במחנה כזה, זה להגיע ולהתפרע ולצעוק לשיר בלצ'או ומהפכה. ובדיוק, ואמרנו כבר, ראש הממשלה מגיע למשפט הזה, מתמודד איתו, ימשיך להתמודד איתו על אף כל העניין. אגב, נראה שהוא עושה את זה על הדרך יחסית. ואתה יודע, אני לא מאוד מאמינה בסקרים, אבל מעניין לראות בימים הקרובים אם תהיה איזושהי תזוזה. כרגע, מה שאנחנו רואים, זה שיש יציבות, אמר את זה גם השר אוחנה, יש יציבות, על אף הכל, על אף שהגישו את כתב האישום מספר ימים לפני מערכת הבחירות בפעם הקודמת, ועל אף לא המשפט שמתנהל היום... זה והפוך, אני חושב אפילו שזה יכול להשפיע נגטיבי, זה יכול לחולל איזושהי תנועת חזרה הביתה של אנשים שנמאס להם. השאלה הגדולה זה האם השופטים, כל הזמן אומרים שהשופטים לא מושפעים מדעת הציבור, והשופטים צריכים לקבל החלטות לא פופולריות. אז השאלה הגדולה היא האם באמת השופטים היום יקבלו את ההחלטה לקיים את הדיונים אחרי הבחירות, כי הם יבינו שיש פה משהו לא הוגן ולא הגון בבחירה לקיים, כפי שאמרנו בתחילת השידור, משפט ראווה, אם דיוני הוכחות התקמו לפני הבחירות. כמדומני שהראל סגל חשף את ההקלטה של אהוד ברק, אותה הקלטה שם שהוא מדבר על זה שניסו לחסום את נתניהו מפגינים, שגם הוא חשה, כן. אבל הוא אומר שם עוד משהו, אם אני זוכר ברק, שהשופטים הם גם בני אדם והם מושפעים מעד בדבר הזה. טוב. והוא לא טועה, ברק. השופטים הם בני אדם והם מושפעים בסוף. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה כאן מבית המשפט המחוזי בירושלים, ונחזור לאולפן לבועז. חזרנו חברים יקרים כאן באופן בירושלים, המשדר המיוחד שלנו, משפט נתניהו, ראש הממשלה כבר יצא לפני שעה קלה מאולם בית המשפט להמשך ענייניו ועיסוקיו. אנחנו רוצים לעבור לירושלים למוטי קסטי, להתעדכן במה שקורה שם. מוטי, שוב איתך. כן, בועז, בדקות האחרונות הרעש כאן קצת שכח, חלק מהמפגינים התפזרו אחורה. מקודם אני ויוחאי הצלם נכנסנו אל תוך הקהל, דיברתי שם עם אנשים, פתאום התפרץ אחד המפגינים בעד נתניהו, שהצליח לחדור לתוך הקהל, הוא קרא נגד התיקים התפורים, אבל כוחות משטרה שנמצאים פה באמת, בנוכחות גדולה מאוד, הרחיקו אותו תוך שניות, הקהל התגודד סביבו, נוצרה שם איזושהי תגרה, אבל מהר מאוד הרחיקו אותו, והאירוע הזה הסתיים. אני ניסיתי לדבר עם המפגינים, רובם המוחלט לא הסכימו לדבר איתנו, צעקו קריאות בגנותנו, הם הראו את כל מצגי הצוללות והקורונה, יש כאן גם הרבה מכחישים של קורונה שאומרים הסגר הוא פוליטי. מפגין אחד שנאות להתראיין אלינו, שאלתי אותו האם הוא קרא את כתב האישום, הוא ענה שכן, כשהתחלתי לצלול איתו לפרטים, הוא לא ידע להשיב לי, הוא גם לא ידע להשיב לי לגבי כתב התגובה של סנגוריו של נתניהו, וזה הצורה, הוא אומר לי, רק לא ביבי, המפגינים מבינים שהמשפט הזה הוא המסוכר ביותר בהיסטוריה, וגם עכשיו הקריאות שאתה שומע כאן מהקבוצה הזאת,
נועדו בדיוק למטרה הזאת, לעשות את האפקט הציבורי. גם כלי התקשורת מהעולם מסקרים כאן, וזה התוצאה של הדבר הזה. אני מתקשה לשמוע אותך. אנחנו נמשיך להתקן מכאן ככל שיהיו התפתחויות. בחזרה אליך, בועז. טוב, תודה, מוטי. קסטל, התפתחויות שם בקרב כמה עשרות מפגינים. אני לא יודע אם בקונטרול אתם יכולים להראות לנו שוב שם את ההפגנה, כי רציתי שם לדבר על משהו כשראיתי שם על דגל ישראל. אם יש לכם שוב שם בשידור חי את ההפגנה, תראו לנו רגע. עורך דין יוסי פוקס, אתה יודע, מדברים שם על קריים, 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 ועל דגל ישראל שם. בזמן שמוטי דיבר, ראיתי ציור על הדגל, שזו עבירה על החוק. עבירה פלילית. עבירה פלילית. שחטת דגל זה עבירה פלילית. מאסר או קנס. נכון. זה לשון החוק, חוק הדגל והסמל והמנון המדינה, כך זה נקרא. אבל ראינו את זה הרבה, צריך לומר, ראינו את זה הרבה בהפגנות של אנרכיסטים משמאל. כן, עושים ביזוי של סמלי, ביזוי גם מול הכנסת. אסור לשנות את הדגל במאומה, כלום. אגב, ראינו את זה, זה ביזוי סמלי המדינה, זה הולך יד ביד עם הגישה של האנרכיסטים נגד כל הזהות של המדינה. כן, זה היה שם אחד הדגלים שם בצד ימין, שם עם הסמל הזה. זו גם עבירה על החוק, אגב, במדינה מתוקנת. אתה יודע מה? בארצות הברית שוטר היה נכנס ועוצר משום דבר כזה. ארצות הברית מתייחסים בחומרה רבה לזה. פה בארץ הכל עובר, במיוחד שמדובר בשמאל. אלי חזן, דיבר קודם כאן איתמר בן גביר, ואני העליתי את הנקודה שהימין מדבר נגדו. הימין, בליכוד מדברים, אנחנו לא נשב עם בן גביר, בסופו של דבר לא יוכלו לשבת בלעדיו. תשמע, למה לעשות את המלחמות יהודים האלו? צריך להצביע. הליכוד עושה, מה זה למה? עזוב, למה להתעסק עם זה? מה שצריך לעשות כרגע, וזה גם מה שאמרתי מקודם, למצות את הקולות. צאו להצביע, לא יהיה רוב לימין, המדינה עבודה, זה הכל. אתה אומר, כל מי שמצביע ימין, צא להצביע, לא משנה עכשיו למי אתה מצביע. ימין שהוא לא שר, כי הוא לא באמת. שר זה לא ימין. נכון, ימין שהוא לא שר, עדיף לא להצביע לבנט, כי זה מסוכן מאוד, ככה משחק עם מפלגות אחרות. ימין זה אומר ליכוד, חרדים, והרשימה המאוחדת של סמוטריץ' ובן גביר. לא הצבעת משהו כזה, קיבלת שמאל, זה הכל. אין, מבחינה מספרית, אם אתה מסתכל על זה, אתה לא יכול אחרת. כלומר, לא הצבעת על המפלגות הללו, ואתה רוצה ימין, לא תקבל ימין. זה הכל. וזה ככה עובד. עכשיו, אני רוצה לומר גם עוד משהו בהקשר הזה. יוסי מכיר את זה לפחות טוב כמוני, אם לא טוב ממני. נאמר לא מעט פעמים, נתניהו לא טיפל במערכת המשפט. אז בואו נחזור רגע על איזושהי טענה שהעליתי אותה פה גם באחת התוכניות שלך. חבר'ה, נתניהו לא שלט לבד. כמעט בכל קואליציה שלו, אם אתה מסתכל על הקואליציה של 2009, אם אתה מסתכל על הקואליציה של 2013, בטח של 2015, לא היה רוב ל-61 על מנת לעשות רפורמות במערכת המשפט. רגע, אז אני אקשה עליך. טוען עורך דין בן גביר אומר שהייתה הזדמנות לעשות קואליציה אחרת, טוב, אני עוצר אתכם רק שנייה, כי נמצאת איתנו חברת הכנסת אסנת מרק, ליכוד. בוקר טוב. בוקר טוב. את רואה את הדברים, גם התייחסת והגבת? מה אנחנו יכולים לשמוע ממך הבוקר הזה? על מה? על המשפט אתם מדברים? כן, כמובן. על מה אנחנו, בשביל מה אנחנו התכנסנו? לא, אני יודעת, שמעתי את סוף המשפט של אלי בעניין של הרכבת ממשלה. גם על זה נדבר, כן. טוב, אנחנו רואים הבוקר, קודם כל אני חייבת להגיד לך שבאופן אישי זה יום, לי זה קשה מאוד, כל התמונות האלה וכל המעמד הזה הוא מאוד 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 קשה מצד אחד. מצד שני, אנחנו רואים איך התביעה מנסה להשפיע באמת, אמיתי, דה פקטו, על תוצאות הבחירות, כאשר היא רוצה להאיץ מה שנקרא את המשפט, שיתחיל להיות פה מה שנקרא מצעד של עדים, יתחילו למערכת ההדלפות. בקיצור, כל המכונה המשומנת הזאת של הפרקליטות, של מערכת המשפט, תתחיל לעבוד כמו שהיא יודעת לעבוד, ואז הכל יתחיל לצאת החוצה, ואז יתחילו להשפיע על התוצאות פה במדינת, בבחירות במדינת ישראל. אני מאוד מאוד מקווה שהיום אנחנו נקבל איזושהי תשובה נורמלית מבית המשפט, שיבוא ויגיד צריך לעצור את המשפט עד אחרי הבחירות, גם לתת לראש הממשלה זמן ראוי להתמודד על הבחירות שלו. בסוף אנחנו מחליפים שלטון רק בקלפי, לא מחליפים אותו לא בשייח ג'ראח ולא בסלח הדין ולא בבית משפט העליון. זה מה שצריך להבין. ואני מאוד מקווה שהתובנה הזאת תצא לדרך היום. כן, אנחנו רואים גם את מי שעוקב אחר הרשת החברתית, והשידור שלנו גם ברשת החברתית, אנחנו רואים את התגובות. זה נראה שמשום מה
המשפט הזה מסייע לליכוד, מסייע לנתניהו. ראינו את זה בבחירות הקודמות, וזה נראה שהקו הזה ממשיך. אני אומר לך, ככל שהמערכת מאתגרת את מצביעי הימין ורודפת אותם, אנחנו מבינים שמצביעי הימין באים ונותנים אמון מאוד גדול, וזה, אני לא אגיד לך שזה עושה לנו מצוין וטוב לנו שיש משפט, אבל אם זה כבר קיים ואנחנו צריכים להתמודד עם זה, אז אני מאוד שמחה על זה שהמצביעי הימין מבינים שרודפים אותם, והם יגיעו לקלפי בהמוניהם ויצביעו לליכוד. יגיעו בהמוניהם ויצביעו. כי בסוף בסוף, אתה מבין, בסוף בסוף הם רואים את האמת, מי עושה טוב למדינת ישראל, מי מביא לפה חיסונים, מי דואג לכלכלה, מי עשה במשך העשור האחרון למען עם ישראל ועוד יעשה בשבילו. ולכן אני חושבת שהאמון של הציבור בראש הממשלה הוא מאוד גדול. חברת הכנסת אסנת מרק, מאוד מודה לך על הדברים, תודה רבה. תודה רבה לך, תודה. המשך בוקר שקט, אלי, אתה שומע את ה... כן, מה שאסנת אמרה, ואני מסכים איתה, הציבור הימני מפעיל common sense. יש כאן רדיפה. שוב, יש לנו הודות לתקשורת היותר מגוונת היום, זה לא אומר שהימין שולט, אבל ברוך השם יש ערוץ 20, יש ישראל... הימין שולט, אבל הוא לא מקבל את הביטוי של השליטה. לא, אבל אני אגיד לך למה אני מתכוון, יש את 04, 04, יש ערוצים אחרים. בשנות ה-90 לא היינו קיימים בתור ערוצים כאלו. לא ידענו משהו אחר. בדיוק, אני אתן לך דוגמה קטנה ותחשוב על ההיגיון. אם אתם זוכרים את הלחישה של נתניהו לרב כדורי, השמאל שכח מה זה להיות יהודים, שעשו מזה רעש גדול שנת 97. כשאתה שומע את המשפט, אתה אומר, וואו, זה משפט בעייתי. כשאתה שומע את כל המשפט, את מה שהוא אמר... אם זה היה, אתה אומר, המשפט הזה קורה היום בעידת שלנו, אז זה היה ברור, אחרת. ברור, אם היום מפרסמים את המשפט, את מה שהוא אמר, הוא חושב שהגויים ישמרו עליו, הוא צודק, נתניהו צודק. מה שאני בא לומר זה שמרק ואחרים ומצביעי ימים מפעילים common sense. פשוט מאוד. אני מאוד מתחבר למה שאתה אומר מהבחינה הזאת, אתה יודע, אני לא צריך להגיד כ-04-04, כי קמנו בגלל העניין הזה, ואני תמיד אמרתי, איך יכול להיות ש-40 שנה מסתירים כאן זריקות אבנים? נכון. למשל. נכון. כשאני מדבר... יומיומיות. עשרות ביום, וכשהתחלתי לדבר על זה ב-04, כשהתחלנו לכתוב, היו כותבים לנו בתגובות, אתם שקרנים, אתם שקרנים, אתם שקרנים. היום... מגיבים באתרים האחרים, למה אתם משקרים ולא מספרים את מה שכתוב ב-04-04? כי זה לא רק זה, בועז. וזה בעצם העניין. זה לא רק זה, זה פתאום אנשי ימין יוצאים להתבטא. פתאום יש עובדות, מביאים דברים שפעם לא יכולנו להביא. ויש גם... מי המביא את קולו של בעל, אני יודע, יקב או בעל זה, שהורסים לו את הכל. זה ניצחון העם, זה ניצחון העם, זה בדיוק העניין הזה. והעם מבין את זה. אה, מבין את זה. עכשיו אני איתך, אז תבוא, תגיד לי, אוקיי, למה זה חצי-חצי, למה זה לא מושלם? כדאי, יש כאן אנשים שמקבלים רושם מאוד מוטה. אני אתן לך דוגמה, הרופא של הבת שלי, הקטנה. הוא בן אדם מן היישוב, באמת בן אדם מאוד לוגי, ואז הוא אומר לי, אבל נתניהו רודף את מערכת המשפט. הוא מצביע ליכוד. וכשאתה מביא לו את הדברים, את העובדות, אומר לו, תסתכל רק על העובדות, הוא מקבל איזשהו ממד אחר, זה הכל. מצב הוא הפוך, הרי. זה מה שאמר קודם עורך דין יוסי פוק, שבעצם המצב הזה של משפטי נתניהו זה חלק מתיקון. מהתיקון שאנחנו עוברים. נכון. העם מגלה, העם לא רואה... הם לא צפו את זה בפרקליטות. הם חשבו להפך, זה הניצול המקסימלי של הכוח המופרד. אחרת הם לא יעושים את זה בבחירות. זה לא רק זה, נאמר לו אחת שהעם לא רוצה את נתניהו. בוא רגע נחזור שנייה לימי אולמרט. אולמרט גם עמד למשפט, היה לו 3% תמיכה בסקרי דעת קהל. לנתניהו יש תמיכה אדירה, כמעט 61 מנדטים, זה הבדל אדיר. כלומר, יש פה אנשים שמבינים שנעשה להם משהו מעל הראש, והם לא מוכנים לקבל את זה. הלל. כן, גדעון סער מתבטא לא רק בצורה כתובה כמו כלל הפוליטיקאים, גם בצורה ויזואלית. בואו נראה. של מדינת ישראל. אני חושב שזה נושא שפוליטיקאים מכל הצדדים ומכל הגוונים לא צריכים להתערב בו. צריך לאפשר לנהל הליך שיפוטי. לקיים את ההליך השיפוטי בלי התערבות פוליטית משום צד שהוא ובלי שום סוג של לחצים פוליטיים. כמה מילים על נושא החינוך. טוב, בחירות, כל אחד מתבטא, כל אחד אומר הלל, בסדר, תקווה חדשה, הוא בא עם תקווה משלו לשטוף את השוק במנדטים ולאט לאט... כן. חשוב גם בסקרים של מטעמם. גדעון סער, לא חבר כנסת, לא סער, כל מה שהוא מתעסק בו באמת זה לחזק את כוחו פוליטית, עושה היום סיור שווקים, שזה משהו שאנחנו מכירים כבר שנים רבות שפוליטיקאים נוהגים לעשות בתקופת בחירות, ובהחלט הוא אומר... לא בתקופת קורונה.
צריך לומר. לא בתקופת קורונה שבאמת עדיף להישמר על הבריאות. הוא אומר, יום קשה לכולם, זה יום קשה למדינת ישראל. בסדר, כן. נושא של פוליטיקאים מכל הצדדים לא צריכים להתערב בו, צריך לאפשר לנהל את ההליך השיפוטי בלי התערבות פוליטית, שזאת אמירה נכונה. כן, נזכיר רק שגדעון סער, כשהיה בליכוד, קרא לנתניהו לעשות הסכם, נכון? עסקת טיעון, מה שנקרא. בסדר. יוסי פוקס, בואו נסביר לצופים שלנו, למה לא עסקת טיעון? תראה, במקרה הזה, קודם כל אני רוצה לומר... שלא יחשבו שאני בעד, כן, אבל אני רוצה להסביר. אני רוצה לומר משהו. הנחת היסוד של מנדלבליט וליאת בן ארי... שזה מה שהוא יעשה. בהגשת האישומים הללו ביחד, עם השוחד, בתיק כזה, איך הוא מכתב אישום עם מאות עמודים ומאות עדים היה, שהוא התקפל... וילך הביתה. תחתום על עסקת טיעון, ילך הביתה. אסור. זו הייתה הנחת יסוד שלהם, ולכן הם לא, לכן הם הולכים ומסתבכים, הם לא האמינו שהמשפט... לכן בוא נעשה רגע, רגע, נעשה סדר, לכן התיק הזה היה תפור, עשוי כל כך לא טוב, כי הם היו בטוחים. אני אומר, הם לא יגיעו איתנו בכלל לשלב הזה. בקרב אגרוף, הם לא חשבו שהוא יעמוד על הזירה בסיבוב הראשון. הנה בסיבוב הרביעי, לא רק שנתניהו עומד על הזירה, כל אלה שניסו להפיל אותו משמאל נפלטו מהמערכת. כן, טוב, בואו נחזור שם לבית המשפט המחוזי יער הזרד, אנחנו איתך. רגע, שקט חברים, שקט. שקט, שקט חברים, כן. אנחנו... כן, חברים. כן, אנחנו בשידור. אבי, עוד אמירה לגבי עורך דין בועז בן צור. אתה יודע מה? לפני עורך דין בועז בן צור, היום אומר בוועדת הכספים, יושב ראש יהדות התורה, חבר הכנסת גפני, ממש אומר את זה לפני זמן קצר, בקואליציה הבאה, וזה מאוד קשור למה שאנחנו מסקרים פה היום, בקואליציה הבאה לא ניכנס לקואליציה הבאה ללא פסקת התגברות. כן, זה, הוא אומר את זה, הוא אומר את זה אומר... כהמשך לדברים שפורסמו בשבוע אתמול, איזה כן, רעיון שאני ראה כאילו לא סגור לגמרי עם הליכוד. כפי שהוא אומר, זה איזשהו תנאי, לפי מה שאני שומעת באמירה של, של חבר הכנסת גפני, זה אמירה של... בעצם סוג של תנאי שיהדות התורה יציבו פסקת התגברות. אומרים לו, מה יהיה עם לפיד, אם תיכנסו גם, תדרשו מלפיד? אז הוא אומר, אנחנו ניכנס עם נתניהו. אז אני, קודם כל, לפני שאני אתכנס לדבר שגפני, עצמו צריך להזכיר שהמפלגות החרדיות כבר 20 שנה מנהלות מאבק בבית המשפט העליון, ובכל הגרורות של מה שנספחות לזה. הציבור החרדי תמיד ספג, אותו גוף שאמור להגן על מיעוטים, איכשהו תמיד מצא את המיעוט המסוים שעליו הוא הגן, ואת המיעוט המסוים שאותו הוא תמיד תקף וכיפח. אז אנחנו רגילים לזה. את יודעת מה? צריך לזכור גם שכל הסיפור של העודף שיפוטיות ועודף סמכותיות של ברק, הדוגמה הראשונה הייתה אותה עתירה של רסלר בחורי הישיבות. שם זה המקום הראשון שבעצם ברק החליט שהוא מנהל את המדינה ולא נבחרי הציבור, ומשם התגלגלנו לאן שהתגלגלנו. טוב. אז לחרדים יש עבר ארוך עם זה. עכשיו, ספציפית גפני גם מחדד, כי היה ניסיונות לפרשן דברים שלו אתמול, כביכול, כביכול החרדים כן מסוגלים ללכת לא עם הימין, לא נחזור לזה עכשיו. הוא בא לחדד דברים על השולחן. מה שחשוב זה האמירה, פסקת התגברות. לא תהיה ממשלה בלי פסקת התגברות, אומר גפני. זה מאוד מאוד מתייחס למה שקורה עכשיו עם מערכת המשפט, וזו אמירה מאוד מעניינת. דברים שאומר בן צור בבית המשפט לפני זמן קצר, מה שנעשה, כלומר, מה שנעשה בחקירות, זה עולם שלם של חקירה משטרתית שהמחוקק לא התיר. חד וחלק, המחוקק דרש אישור. עורכי הדין של ראש הממשלה אומרים את הדברים בבית המשפט, בוא נראה איך השופטים יתייחסו לאמירות כאלה. הם יצטרכו לתת החלטה. עכשיו צריך להבין משהו, השופטים כן מתייחסים לחומר המושחר, הם הרי כן רואים את החומר המושחר, אבל יש בעיה, כי חומר מושחר אי אפשר להשחיר אישור מלא. אתה יכול להשחיר עוד איזה משפט, עוד איזה משהו זה. אם כל האישור לפתיחת החקירה הזו קיים כולו תחת איזו השחרה, זה פייק. לא, לא, זה לא עובד. מה רשום שם? איזה סוד צבאי רשום שם? מנדלבליט אומר להם, תקשיבו, אתם חוקרים את נתניהו, תשתמשו באיזה אמצעי ריגול שאסור לספר עליו. זה לא עובד ככה. כן. אין קייס אמיתי להשחיר את כל הסיפור הזה. בוודאי. אז יצטרך להיות מסמך שבסופו של דבר כתוב בו, אני, היועץ המשפטי, אביחי מנדלבליט, מאשר לפתוח בהליכים אלו ואלו לחקירה. כל עוד אין את זה, אין לפי החוק, חקירה, נקודה. אפשר לגלגל את זה ולסובב את זה ולספר שיש מזכרים ומיילים ואישור, וכל מיני שיחות עקיפות. זה לא עובד. יש, לאישור יש משמעות מאוד פשוטה. יש מזכר, זה קלט, לדעתי, זה קלט. כן, לא משנה. טוב, צריך להגיד שהדיון עדיין מתקיים, אלוביץ' בתוך הדיון, נוני מוזס בתוך חדר הדיונים. אנחנו עדיין מחכים ומתעדכנים כל הזמן בדיון עצמו. אנחנו עדיין מחכים לשמוע את התאריכים שהתפרסמו, אני חושבת שזה מה שמעניין. ושוב אני אגיד... זה בדרך כלל קורה בסוף, אגב, רק לצופים שככה מחכים לדעת זה, זה הדובדבן של סוף הדיון, זה ההחלטה על התאריכי ההמשך.
למרות, אגב, נוהגים לומר ששופטת פרידמן פלדמן היא שופטת שכן אוהבת סד זמנים קצר ולזרז מאוד הליכים, וגם כאן היא העבירה איזה מסר כזה. יש פה עניין אחר. יש גם גבול כמה אפשר לזרז דבר כזה. יש לזה פרקטיקה. ברור, ברור, ברור. אבל צריך לומר, ושוב נחזור על זה, יום עצוב מאוד למדינת ישראל. אני לא נחשפת איך התקשורת הישראלית מסקרת, והאמת שזה גם פחות מעניין אותי. נראה לי שצלז יום חג. והאמת שזה גם פחות מעניין אותי. יש לה, אגב, לתקשורת ישראל שני מי חג ברצף. קודם כל חגגו את בית הדין בהאג, ועכשיו הם חוגגים את זה. תשמע, זה פחות מעניין אותי מה קורה במקומות אחרים, אבל אני אומרת גם לצופים שלנו ולצופות שלנו, זה יום עצוב מאוד. ראש הממשלה מגיע למשפט, ואתה יודע מה, כשאנחנו רואים את האישומים, צריך להזכיר, זה לא רק ראש הממשלה, ראש הממשלה הוא הסמל של מדינת ישראל בעולם, הוא באמת אדם, אתה יודע, זה לא ראש הממשלה שהוא כלל. שנייה, תן לי לסיים משפט, אבל גרינצייג, כשאנחנו רואים את האישומים, אנחנו גם מבינים, ואמרה את זה אסנת מרק, חברת הכנסת, שזה באמת איזשהו ניסיון להפיל את הימין, וזה פגיעה במצביעי הימין. וככה אני רואה את היום הזה. אין פה ספק, אבל אני אומר, מה שעצוב לי גם זה יותר מזה, את יודעת, זה ראש ממשלה באמת שההישגים שלו חסרי תקדים. בואי נגיד רגע, נשים רגע דברים על השולחן. עצם זה שתופרים ראש ממשלה זה פשע בעלי חופר. עצם זה שמנסים להפיל מחנה פוליטי דרך מערכת המשפט זה עוד פשע. אבל יש פה גם תוספת של חטא על פשע. הייתם לוקחים ראש ממשלה בינוני והייתם תופרים אותו, ראש ממשלה שמזיק והייתם תופרים אותו מילא. אתם לוקחים ראש ממשלה שבמשך 12 שנים שיפר, גם, כן, זה גם פשע, אבל פה יש תוספת, ראש ממשלה שבמשך 12 שנים, גם בבית המדיני, גם בבית הביטחוני, גם בבית הכלכלי, בכל מקום, לא תגיד שהוא הצליח בקטנה, הוא הפך את ישראל ממדינה מצורעת למדינה שכל מנהיגי העולם מסתכלים עליה. הוא הפך אותנו למעצמה מצוענית תפוזים למדינה שהכלכלה שלה לא נפגעת כמעט בקורונה עם כל מה שקורה בעולם. כן. הוא הפך מדינית, הסכמי השלום עכשיו בשנה האחרונה. כן. ההתמודדות... ואז ראש ממשלה הכי מוצלח שהיה פה, ואותו אתם רוצים להפיל, זה באמת, את יודעת, זה גם פגיעה בכל העם, באמת, פגיעה במדינת ישראל כפשוטו. כן, כן. ואתה יודע, אנחנו נראה, ושוב אמרנו, ומערכת הבחירות הזאת, להערכתי הולכת להיות הפתעה מאוד גדולה, אבל כל השינויים במערכת המשפט ודברים שהם קריטיים ממש לדמוקרטיה שלנו, אפרופו כל הזעקות על מות הדמוקרטיה, זה באמת קריטי לדמוקרטיה שלנו, ייבחנו אם הם ישתנו רק אחרי הרכבת הממשלה הבאה. אני אוסיף עוד משהו בהיבט הזה. את יודעת, ימין ושמאל, יש המון צורות לחלק ימין ושמאל, ובישראל זה מאוד משתנה. בהתחלה היה לנו ימין ושמאל כלכלי בקום המדינה, אחר כך זה נהיה ימין ושמאל מדיני. יש מקום שיגידו לך שימין ושמאל זה על בסיס מסורתיים יותר או פחות מסורתיים. אני חושב שהיום ימין ושמאל, וכל מי שרוצה להגדיר את עצמו ימין, מפלגות שמנסות להגדיר את עצמם ימין, המבחן שלהם הוא אחד. ימין זה אומר איזון מחודש בין המערכות, בין הרשות המבצעת והמחוקקת לרשות השופטת. מצב שהרשות השופטת היא לא עליונה, היא לא שולטת על המדינה הזאת. גם אנשי שמאל צריכים לתמוך בדבר הזה, כי זה פוגע בכל אזרח במדינת ישראל, ויש גם אנשי שמאל שאנחנו מכירים שתומכים בשינויים במערכת המשפט. נכון, אנשים שמתפקחים לאיתם, ואנשים, ולא צריך להיות גאון גדול, צריך בסך הכל להבין איך עובדת דמוקרטיה בשביל להבין שהמצב פה לא נתפס. עד כאן מבית המשפט המחוזי בירושלים, נמשיך לעדכן אתכם ככל שיהיו עדכונים בו, אז אנחנו מחזירים לשידור אליך. כן, חזרנו לכאן, הפסקה קלה, נכון, חבר'ה בקונטרול, ואנחנו מיד נחזור עם הנושא של גפני, פסקת ההתגברות, גם לי יש תובנה בעניין הזה, מיד. חזרנו חברים כאן לשידור המיוחד, בזמן שירה שם דיברה בבית המשפט המחוזי, שמעתי אותך, יוסי אומר רואה, אתה אומר כזה חצי רואה, וגם אתה בנושא של גפני. כן. אז בואו קודם כל נספר מה גפני אמר. אז גפני בוועדת הכספים שהוא עומד בראשה למעשה אומר שיהיה ברור, יהדות התורה לא תיכנס לאף קואליציה שלא תעבור בפסקת ההתגברות, וה... האמירה הזאת היא כל כך חשובה, למה? כי גם אתמול פינדרוס כאן, אתמול באולפן ערוץ 20, אמר חד משמעית, אנחנו לא נשב תחת ממשלה בראשות שר, במילים אחרות, רק עם נתניהו, וזה בעצם איפשהו מאושש את התקוות שיש לשר להביא את החרדים, שהוא ככה חושב שהוא יכול לעשות, ובסופו של דבר כרגע לנתניהו יש גוש חדש, בנט מחוצה לו, אבל גם רשימת הציונות הדתית וגם המפלגות החרדיות לרבות יהדות התורה, שככה היה מי שחשב שאולי אפשר להוציא אותם, אומרות חד משמעית, אנחנו מאוחדים מאחורי נתניהו דווקא בבוקר הזה. זאת אמירה בהחלט מעניינת. טוב, כבר אנחנו נראה את מה שגפני אמר. פסקת ההתגברות עכשיו. וצריך לומר, צריך להדגיש, החרדים המון... בוא נראה רגע מה שאמר חבר הכנסת גפני. דיבר איתי בשעתו, היינו באוניברסיטת תל אביב, אהרון ברק. הוא אמר לי, אתם תהיו באופוזיציה, אז אתם צריכים את בית המשפט,
שיעזור לכם, שזה, אתם תזדקקו לזה. אז אמרתי לו, תשמע, יכול להיות שבאופן פרטי, אדם חרדי, יכול להיות שהוא באמת יגיע לבית המשפט, ואולי גם יקבל סעד, באופן פרטי. אבל כציבור, אנחנו מעולם, מאז קום המדינה, עד היום הזה, לא קיבלנו סעד. אני לא זוכר מקרה אחד שבית המשפט העליון נתן לנו סעד. אמרתי לו את זה, אמרתי את זה בפני הציבור. מעולם לא קיבלנו סעד מבית המשפט העליון. אין לי מה לתלות תקוות. או שאנחנו בקואליציה, או שאנחנו באופוזיציה, או שאנחנו יכולים להעביר חקיקה, או שלא יכולים להעביר חקיקה. בית המשפט, לא נרוויח שום דבר. אני רק מתכוון אחרי הבחירות, אם תהיה לי יכולת, אני אדרוש את פסקת ההתגברות, בגלל שזה הגיע לממדים שהם בלתי אפשריים. זה כבר בלתי נסבל בדברים שעומדים על סדר היום הציבורי, בלתי נסבל. אם יאיר לפיד לא יהיה לך פסקת התגברות. מה? אם יאיר לפיד לא יהיה לך פסקת התגברות. יכול להיות שזה אז לא יהיה לי איתו, אז מה זה יהיה לי עם ביבי? מה זאת אומרת? בסדר. הליכוד לא שיתף פעולה כל כך. הליכוד מאשים אותי שאני לא דרשתי את זה מספיק. אבל דרשתי. דרשתי, רק ראיתי שפה היה את כך היה הזדמנות להביא היה בעיות. הפעם לא נוותר על זה. זה בלתי אפשרי. הייתה הזדמנות להביא את פסקת ההתגברות, שאנחנו כן רצינו את זה, והייתה מפלגה שהיום היא לא נמצאת איתה. בוא, אז אני רק רוצה להגיד, כי כאן מדבריו נשמע מעט הססנות, אבל הודעה רשמית שיוצאת מהלשכה שלו, אני אומר באופן ברור, יהדות התורה לא תהיה שותפה בשום קואליציה, אם לא שיעבור פסקת ההתגברות. דרשנו את זה כל השנים, לצערי ומפלגות. הפעם אנחנו נעשה לזה סוף ושידעו. למה הוא? לא, אני אומר הוא, משום שבאמת, בייחוד לאחר הבהרה של הדובר, פעם ראשונה שאני שומע דרישה שבלי זה לא נכנסים לקואליציה. זה חשוב מאוד, משום שהליבה של השבת הפרדת הרשויות למקומן, הליבה זה פסקת ההתגברות, אגב, ברוב של 61. תדעו לכם, צריך להיזהר, גם אהרון ברק וגם פרופסורים אחרים משמאל אומרים, אנחנו גם בעד עם 70 או 80 ח"כים. פסקת התגברות 61 זה אומר שאם בגץ מתערב ופוסל חוק רגיל, חוק יסוד בכלל לא יהיה שפיט, אם הוא מתערב, מתקן, בא לפסול חוק רגיל, הוא יחזור לכנסת, הכנסת תעשה אוברולינג ותחזיר את המושכות לידיה, וכך צריך להיות. זה בשורה מאוד חשובה שבקואליציית הימין כבר הגורמים החרדים אומרים, אנחנו בלי זה אין קואליציה. צריך לומר שהייתה לנו כבר פסקת התגברות, לא הרבה אנשים יודעים את זה, ב-1994, אהרון ברק עצמו, הוא פסק, נדמה לי, אם אתה זוכר, על יבוא בשר חזיר, והחרדים באו בטענות לרבין, אז הוא אמר, אין בעיה, תחוקקו פסקת התגברות מיוחדת, וזה גם מה שנעשה ספציפית בשביל זה. זה הפרטני. זה הפרטני, בדיוק צריך להפוך את זה לעניין קבע. דבר שני, חוק יסוד החקיקה, אני לא יודע אם אתה זוכר. לא, אפשר גם תקן את חוק יסוד השפיטה, אבל לא, אני מעדך, זה הרבה יותר קלה. ב-2009 עלה חוק יסוד החקיקה, רובי ריבלין היה שותף לזה אז כיור הכנסת, ודובר על פסקת ההתגברות, היה שם ויכוח על בין 65 ל-70, אני מסכים איתך לחלוטין, 61 זה מה שצריך להיות. הכי טוב. נכון, הכי במקום. אני אגיד לכם שלדעתי אתם מתלהבים יותר מדי מהאמירה הזאת שלי. אני אסביר לכם למה. כי אדון גפני הוא מומחה פוליטי לא קטן, עם ניסיון פוליטי לא קטן, וכשהוא רואה אתמול את הסקרים שאומרים שמיהדות התורה בורחים מנדטים לסמוטריץ' ובן גביר, וסמוטריץ' ובן גביר זה פסקת התגברות, אז גם אני אגיד פסקת התגברות. וזה מה שזה עובד, חברים, חבר'ה, אל תיפלו פה לסיפורים, זו פוליטיקה, וזה בסדר, האמירות האלה בסדר, אבל יש, היום כל אמירה צריך לחשוב מה יש מאחוריה. כי כל עוד זה משרת את המטרה של המחנה הלאומי, זה טוב. ואתמול כולם דיברו על זה, שלפי הסקרים, של מי זה היה האחרון, אני לא יודע, עוד פעם. דיירקט פולס. כן, אז הסקר האחרון נראה שיש בריחה מהחרדים לסמוטריץ' וזה. והחרדים אומרים, רגע, אנחנו מדברים באותה שפה למעשה על הלכה, על הדברים האלה, על מה אנחנו לא מדברים, אנחנו לא מדברים פסקת התגברות, שבן גביר רק אומר פה שאני לא אסכים בלי פסקת התגברות, אז גם אנחנו נגיד, חבר'ה, זו פוליטיקה, לא נתלהב. אנחנו צריכים להתלהב, דרך אגב... אם כי הייתי שמח ששקד תגיד אותו משפט. שקד לא תגיד. לא, אני סתם, אולי צריך לאתגר אותה. כן, כן. היא לא תגיד, כי אז היא אומרת באותו רגע... לא, אבל אם היא תגיד... היא לא צריכה להגיד אם היא הולכת. האם היא תיכנס לקואליציה שלא יוביל... אז באותו רגע היא אמרה אם היא הולכת. זה ברור. רק נתניהו לא מדבר על פסקת ההתגברות, צריך לומר. אבל מסיבותיו שהוא, זה ברור. אבל בואו נסתכל על כל הדברים מסביב, ועכשיו נלך לחלק השני, רגע לפני שאני אעבור אליך לעוד עדכון, אבל לפני זה בואו נלך לחלק השני של פסקת ההתגברות. פסקת ההתגברות, כפי שהציע אותה בצלאל סמוטריץ', לא טובה. למה? כי היא מאפשרת לרוב שופטים כן להתכנס ולקבל. הרגע, אתה צריך לחסום את זה. אני אסביר את זה, שנייה, שתי גישות, תנו לי לסכם את זה באיזה דבר מאוד חשוב.
בנושא הזה של ההתערבות בגץ בחקיקה, יש שתי גישות אפשריות. שהרי יש חוק יסוד קיים, כבוד אדם וחירותו, שקובע באיזה דרך אפשר לפגוע בזכויות שמעוגנות בו וכו' וכו'. עכשיו, יש שתי דרכים. דרך אחת, שיהיה בית משפט לחוקה, והוא זה שיקבע מה חוקתי ומה לא. זה מסובך, עד שיקימו את זה, זה ייקח שנים רבות. הדרך השנייה הרבה יותר פשוטה. מתקנים את חוק יסוד השפיטה, מאגנים שיש לבגץ סמכות בהרכב מורחב לפסול חוק רגיל או לפסול תיקון בחוק, רק חוק רגיל, יהיה קבוע שחוק יסוד הוא לא שפיט, ואז ייקבע בו שאחרי שבגץ מבטל או מתקן, זה חוזר לכנסת, ואם 61 ח"כים עושים אוברולינג, זה נגמר הדיון. טוב, אנחנו עוד נמשיך ונתעדכן בנושא הזה. עכשיו, בתוך ההצגה הזאת שם, ההצגה הזאת של מערכת המשפט, ליאת בן ארי עכשיו, מי שאין לו כרטיסים שם להצגה, אז היא מדברת כעת. אלי ציפורי שלנו מצטרף לנו, בוקר טוב. בוקר טוב. אלי, אז אתה יודע, היינו צריכים להיות בהצגה, לא בהצגה, במציאות של ליאת בן ארי עומדת על ספסל הנאשמים, וזה הפוך. לצערי, כן, היא עלתה, וחבריה גם כן דוברי ועבדיה והתקשורת צריכים לעמוד לדין. אבל אולי יום אחד זה יקרה, בוא נשאר אופטימיים, שתקום ועדת חקירה אחרי הבחירות שהימין ינצח. אבל בוא, אז יש פה היום מפגן רבה של הפרקליטות, כמובן שהם רצו תמונה של נתניהו, מגיע לבית המשפט, עכשיו מתקיימים הדיונים על כל הטענות המקדמיות, וטוב שלפחות סוף סוף הערוצים המרכזיים מדברים על כל הטענות כבדות המשקל של פרקליטי נתניהו, על אישורי היועץ המשפטי לממשלה המושחרים מנדלבליט, על ה-300 מקרים הפניות לוואלה שנתניהו בכלל לא נחקר להם, ועוד הרבה שעוריות, פרשת בן כספית כמובן וכדומה. אבל המטרה של הפרקליטות היא שוב לנסות להשפיע על מהלך הבחירות, זה כל כך שקוף. היא רוצה שהעד הראשון, אילן ישוע, אני מזכיר, מסוג של עד מדינה, יעלה עוד לפני הבחירות, ויגיד עד כמה לחצו עליו, ועד כמה שליחי נתניהו ניהלו את וואלה לכאורה, והוא שכח לספר שהוא היה בורג מרכזי בתפירת התיקים האלה, כי אדון ישוע הוא מתנגד חריף לנתניהו, צריך לזכור, הוא אמר בעבר, במערכת, גם בעדות שלו, שהוא מתנגד לנתניהו, שהוא חושב שנתניהו הורס את מדינת ישראל והורס את המפעל הציוני. בטוח שבחקירה הנגדית הדברים האלה יעלו, אבל הפרקליטות, המטרה של בן ארי היא להעלות את אילן ישוע לפני הבחירות כדי שזה יקבל הרבה כותרות. אלי, מה אתה אומר על האמירה של השופטים, ככה הוא צוטט מתוך הדיון, לגבי טענת עורך דין בן צור שאין אישורים של היועץ המשפטי לממשלה בתיק 4000, אומרים השופטים, אדוני מתעלם מזה שיש מזכר חתום בידי היועץ. האם אתה גם רואה בזה רמז לכך שהם מתכוונים לדחות את הבקשה לביטול האישומים בהיעדר אישורים? אני לא חושב שאיש מופתע מזה, כל הערכות היו יוצאות במערכת המשפט, גם של פרקליטים וגם של שופטים ושופטים בכירים, שזה לא יגרום לביטול כתב האישום. אבל הרמז הזה שלמעשה הוא מסתפק במזכרים מושחרים, כן? ולא באישורים רשמיים לחקירות, מדבר מעל עצמו, וחבל ששופט כבר בשלב הזה, בהערות, בדיון, לא לוקח את העניינים האלה ברצינות הראויה, כי אין אישורים. צריך להבין, כולנו יודעים שאין אישורים, יש מזכרים שרובם מושחרים. למפרע, אלי, למפרע, מזכרים למפרע, תרשומת למפרע. וגם חשוב יוסי להדגיש שהוא נתן בלמפרע אישור מסוים, וליאת בן ארי לקחה אותו ועשתה ממנו מניפולציה, בהחלט. והרחיבה את האישור הזה לפעולות אחרות פסולות, כולל צווי חיפוש וחדירה למחשבים. אז את זה אני מקווה שידונו בהמשך, אבל אני לא אופטימי. יוסי, אני אומר בועז, אני לא אופטימי, היו ניצחונות קטנים, לא יהיה פה משפט צדק, לא יהיה. כמובן שהדיונים יימשכו, השופטים לא יבטלו את כתב האישום, הם ידלגו על זה, אולי זה קצת נזיפה לפרקליטות, אבל כתב האישום לא יבוטל. המשפט יימשך, ואתה יודע, יוסי, הוא נמשך
אפילו בקצב מהיר ממה שמקובל, כי אני שוב פעם מזכיר, כתב האישום לנושא בזק רשות ניירות ערך, החקירה התחילה הרבה לפני תיק 4000, כתבי האישום הוגשו הרבה מאוד אחרי תיק 4000, דיון ראשון היה בשבוע שעבר, הדיונים הבאים נדחו לעוד כמה חודשים, זה רק מראה שבתיקים מסוימים יש אכיפה מסוימת, ובתיקי נתניהו עצה להם הדרך מאוד, הרבה יותר מהר מהמקובל, ומי שאומר שנתניהו מנסה לדחות את משפטו, הכל שטויות. לא, זה אגב, לא אלי, זה גם שקר, זה גם שקר. פעם נכון? אחר פעם, הסנגורים בכלל לא ביקשו דחייה, ובית המשפט החליט בשל הקורונה לדחות וכו'. עכשיו, אני רוצה לשאול אותך בעניין של, של העדים. הרי יש פה באמת כתב אישום חריג, הרבה כל קנה מידה ותקדימי וכו', אבל הם כללו 338 עדי תביעה. עכשיו, אנחנו יודעים שזה רק מלמד על חולשת כתב האישום, כן? אנחנו היינו כתבי אישום חמורים שהיו בהם 3-4 עדים והרשעה בטוחה. פה כמות עדים רק מידע על החולשה. אבל איך אתה רואה את הדברים עכשיו, כפי שאנחנו יודעים שיש מחלוקת, מתי יתחיל הליך ההוכחות? הרי גם אם רק כל עד יש לו יום דיונים אחד, אנחנו מדברים פה על שנה רק לחקירת עדי התביעה. נכון. ורק לחקור עד, גם חקירה נגדית, כפי שאתה יודע, זה המון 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 זמן. עכשיו אני רוצה אבל לדבר על הקבוצה. לבד מאילן ישוע, הפרקליטות הקפידה להכניס בקבוצה הראשונה של העדים, זה שוב מדגיש את הכוונה, מנחיש את הכוונה שלה. בכתב האישום יש כאמור יותר מ-300 עדים, מהם כ-30 אנשי וואלה, עיתונאים. ורובם נכנסו בקבוצה הראשונה, נוסף על אילן ישוע, הקבוצה הראשונה של העדים. מה זה אומר? זה אומר שהמטרה של הפרקליטות, להביא עד אחרי עד, דרך אגב, כולם שמאל קיצוני, ללא יוצא מן הכלל, לבד מינון מגל העורך, כולם שמאל קיצוני, ממש עם התבטאויות חמורות נגד נתניהו בעדותם, בעדותם שלהם עצמם. והם יעלו אחד אחרי השני, ויתארו איזשהו מצב, שקרי, שבו שלוחי הדוברים של נתניהו הפעיל להם לחץ והם לא זכו לעיתונות חופשית וכדומה וכדומה. זה כמובן מצב דלצבוע, אתה אומר דלצבוע ציבורית את התיק כבר בכל נכון, אותן הכפשות. זה הנראות הציבורית, זה המטרה של הפרקליטות. אנחנו נעלה בין 20-30 עיתונאים מוואלה, אחד אחרי השני, על דוכן העדים, הם יגידו עד כמה נתניהו או דובריו היו מעורבים בניהול וואלה, אבל צריך לזכור, כולם שמאל. שמאל קיצוני, האתר הזה היה ממלא שמאל, והוא עוד יותר שמאל אם לוקחים בחשבון שאנשים שניהלו אותו וערכו אותו וכתבו אותו הם כולם ממתנגדי נתניהו בצורה החריפה ביותר. איך הם יכולים להיות אובייקטיבי? אני רוצה להתיר לך מקרה מאוד מפורסם שנכתב בכתב האישור, רעיון של נתניהו עם דוב גילר. מה קרה שם? בכתב האישור הוא הוצג כמין איזה עטיית סיכור, אבל האמת היא בחרף לגמרי, היו תנאים מוקדמים, הם הפרו את העיתונים, את התנאים המוקדמים, זה מקובל לעשות את זה בעיתונים, לכן נתניהו התרגז, והדובר ביקש לחזור לסיכומים המוקדמים, זה דבר שקורה שיח, כל... אגב, צריך לומר, שיח סטנדרטי בין יחצנים של כל הפוליטיקאים, ומעולם עד היום לא עמד פוליטיקאי לדין על כזה דבר. בוודאי. בוודאי, אני גם, אתה יודע, גם הכמות מדברת. במהלך כתב האישום, בארבע שנים, על פני כתב האישום, היו בערך 10,000 אייטמים על משפחת נתניהו. הם לקחו ונניח את ה-300, את הכל. כמה זה? כלום. זה פחות מאחוז. זה פחות מאחוז. הרי זה מדהים מה שקרה פה. לקחו תעבורה שגרתית, שמתנהלת בכל כלי תקשורת והפכו אותה לסיקור רועד, ומה גם שהם לא הצליחו להוכיח שנתניהו בכלל ערך את וואלה. הרי אם מתוך 10,000 אייטמים הוא נגע נגיד במקסימום, הוא לא נגע, הוא נגע בקושי ב-10 מתוך 10,000, אתם מבינים הכל? ואז נניח שהוא לקחו, יחריבו את זה ל-300, גם ה-300 זה כלום. ברור אותם 300 שהוא לא נזכיר שהוא לא נחקר עליהם בכלל,
לא, לא נחקר עליהם, וגם צריך להזכיר שוואלה הוא לא ממש אחד מהאתרים המשפיעים, בטח לא בזמנו, זה גם כן איזה אחד, איזה אמירה. אגב, זו טענה שקרית, אלי, זה ממש טענה שקרית, הם כותבים בכתב האישום, שוואלה היה השני, היה האתר השני בחשיפה שלו, אחרי וויינט, אמר לי מישהו בקי בתקשורת, הוא לא היה עשירי. ברור. ברור, הוא לא היה... לא שזה משנה, כן? בואו, הוא לא שזה משנה. יכול להיות שהם מתכוונים לגדול, אבל יש הבדל בין גדול למשפיע. הוא בטח לא בין עשרת כלי התקשורת המשפיעים בישראל. ממש לא. אולי עוד דבר אחד, אלי, שנאמר, שדיברת על העד הראשון שצפוי לעלות, עד התביעה הראשון, אילן ישוע, שלא נדבר על הדרך שבה הוציאו ממנו כל הדברים וכולי, אבל... צריך לומר שהיה לו אינטרס כלכלי מובהק בסיפור הזה. כן, אז אני רק אפרט את הסכומים. קודם כל הבונוס על עסקת יד 2, שנכללה משום מה בכתב האישום, הוא קיבל 15 מיליון שקל. הכתב האישום מייחס לנתניהו קידום העסקה. מי שקידם את העסקה היה אילן ישוע. יש לזה עדויות. הוא פנה למשרד התקשורת, בבקשה לזרז את ההליכים. אגב, עסקה מצוינת למשק הישראלי, נכון. אבל האינטרס הכי גדול של אילן ישוע היה לקדם את העסקה, כי הוא קיבל 15 מיליון שקל. כן. עכשיו, אני רוצה גם להזכיר שלאורך כל כהונתו בוואלה, הוא קיבל עלויות שכר שבין 70 עד 80 מיליון שקל, אז הוא לא היה בורג שאפשר היה לסובב אותו ולהגיד לו, תעשה כך או תעשה אחרת. זה ההצגה של האיש הזה שפתאום היה קורבן ללחץ, זה מגוחך, הוא היה איש מאוד מאוד דעתני וריכוזי, והוא ניהל את וואלה ביד רמה, אז או שהוא חלק מכל המסכת המושחתת הזו, או שהוא כלומר מעמידים אותו לדין, אבל הוא לא יכול לצאת בלי כלום, פתאום להופיע כעד מדינה זך ותם, שקיבל עשרות מיליוני שקלים, ואחרי זה יוצא ואומר, אופס, לא מתאים לי, אתה יודע, לא מתאים לי השיחות האלה, לא מתאים לי מה שעשיתי בוואלה, זה לא רציני. מה גם שאילן ישוע העביר, וצריך להדגיש את זה, הוא לא העביר את כל השיחות על הטלפון שלו, הוא העביר רק את השיחות שהתאימו לו עם שאול ואירי סלוביץ'. כל התעבורה אחרת לא הועברה להגנה, ויש לזה גם דיונים. זאת אומרת שהוא ברר לו, אילן ישוע, את השיחות שמתאימות לתפירת התיק, כי הוא, הייעוד שלו כאיש שמתנגד לנתניהו, היה לתפור את התיק יחד עם הפרקליטות. הוא לקח את התמלילים המאוד מאוד מסוננים ועוד מסוימים ועוד מצונזרים, והלך איתם למשטרה, ולא רק שהוא הלך איתם למשטרה, הוא גם הפך לסוכן מודיעיני, כי הם שלחו אותו למשימות. זה אתה יודע, בנוסף על בן כספית, גם אילן ישוע היה סוג של מודיע, אמרו לו, תשלח לוואטסאפ לשאול אלוביץ', תנסה להפיל אותו בפח. זה מדהים, זה פשוט איש שהופעל על ידי המשטרה ללא כל הסכם, הם מסרבים למסור את כל ההסכמים בינו לבין הפרקליטות, אומרים שהוא אזרח, שהוא עשה מעשה טוב, נו באמת, זה לא אזרח, זה לא, איש לא תמים, האיש קיבל עשרות מיליוני שקלים, בסופו של דבר תופר את התיק הזה בתפירה מאוד רשלנית. כן, אלי ציפורי, תודה רבה לך על הדברים, המשך יום שקט. הלל ביטון רוזן, עדכון, שיבת... כן, אז ראש הממשלה בשעה 12 ועוד פחות משעה קיים התייעצות מקצועית עם כלל גורמי המקצוע, שר הבריאות, פרויקטור הקורונה ונוספים, בכדי באמת להבין מה כרגע נכון מבחינה בריאותית לקיים במדינת ישראל. יודעים מה נכון, רק אין בשביל זה, כן, אין לך איך לעשות את זה. כן, אבל באמת לפי מה שאני מבין, ואני אומר בזהירות רבה, יכול מאוד להיות שבישיבת הממשלה הבאה, הליכוד ביחד עם גורמי המקצוע יביאו הצעה חדשה למתווה חדש, כי כרגע התחלואה נמצאת במצב של עלייה, מה שנקרא אקספונציונלית, כרגע ה-R הוא מעל אחד, אגב, המגזר הכללי, החילוני, הוא זה שמככב, עוד תמונות עצובות שאנחנו מקבלים כרגע, רשת ביג החליטה שהיא פשוט פותחת את המסחר ברחבי הסניפים שלה, ברחבי המתחמים, להבנתי, הולכת להיות היום איזושהי, לאחר ההתייעצות, אמירה שהליכוד, המפלגות החרדיות, אנחנו דורשים לשנות את המתווה, כי בסופו של דבר, דוח אמן וגם של המלל אומר בצורה פשוטה מאוד,
אמצע מרץ, שבוע, שבועיים לפני הבחירות, אנחנו נהיה כאן בגל תחלואה, שעדיין לא היינו בו, מקווים מאוד שנים על המחאה. הסיפור אחרת, כי היה צריך לקחת את הבעלים של ביג ולהכניס אותו לשימוע, ו-30 יום לסגור לו את העסק. את כל העסקים, את כל המתחמים. זה מה שהיה צריך לעשות. כל ביג, לסגור את ביג. חד וחלק. מי שעובר על החוקים ונותן כזאת דוגמה. אגב, ראיתי מה שרץ, ביג צ'ק פוסט וזה, אני גר שם, בצ'ק פוסט אני לא יודע אם יש ביג, אבל אולי מתכוונים לקריית אתא או משהו אחר, אבל אזורים שונים צריך לומר. ראינו כאן את הדברים, יוסי, עוד מעט אנחנו נתייחס, אנחנו נצא להפסקונת קצרה, מיד מיד נשוב. חזרנו, חברים יקרים, כאן המשדר המיוחד שלנו שעדיין נמשך, יוסף פוקס, יש איזה עוד אמירה מבית המשפט? כן, עכשיו אמירה שנראית קצת הפוכה, אמירה של ראשת הרכב, שופטת פלדמן פרידמן, אומרת, אנחנו לא רואים אישורים, אומרת לטובת בן ארי, אנחנו לא רואים אישורים לחקירת נתניהו בתיק 4000, טוב, זה אנחנו יודעים, אומרים את זה פה כל הזמן. אולי בן ארי פיצלה אותם, איך תדע אצלה, כן. אנחנו יודעים שאין אישורים בזמן אמת. מקודם הייתה הדלפה שהם השיבו לו אל עורך דין בן צור שיש מזכר למפרע, לכאורה מסתפקים בו, אבל יכול להיות ששוב, אתה יודע, יש גם מחלוקת אולי בין השופטים. יכול להיות שלעניין אחד מסוים ולא ליתר, כמו שאמרת, כי יש כל מיני, אולי חלק כן יפסלו, אבל זו אמירה שבעצם אומרת שאולי כן משהו באמת שמה יכול להיפסל. כן, בהחלט, אני חושב שלכן אני אומר, זו אמירה, קודם כל, שוב, זו שאלה עובדתית שאנחנו יודעים שהיא נכונה. אין אישורים. אתה יודע, אבל אתם יודעים מה מעניין בנושא רגע, הזה. רגע, עוד דבר אחד בועז, כן. שליד בן ארי משיבה, אולי נכון היה שהאישורים לפתוח בחקירות בתיקי נתניהו היו ניתנים בצורה אחרת. יש פה כבר התנצלות כמובן. כן, זאת אומרת, אני אחזיר את המצב לקדמותו, כן. כמו אצלה בבית. זה היא רגילה כבר. היא רגילה, אולי שתעשה עוד טיול באפריקה ואחר כך תבוא כאן במשפט. היא טובה בתלת אז היה מה שקורה שם, באמת, הציבור רואה את זה ו... אתה יודע מה, אני חושב שנתניהו מצוין שיש בחירות עכשיו. הציבור רואה בדיוק מה שקורה שם, ואנחנו רואים באמת את כל הנושא הזה של החקירות. אתה יודע, הנקודה המעניינת היא, כי אנחנו לא יודעים למה המזכר, לאיזה חקירה, ואנחנו לא יודעים למה. המעניין הוא אם אין אישורים, הם דווקא לקטע של השוחד. ואז הסיפור פה מקבל תפנית אחרת, כי אם ייפסל משהו שקשור לחלק של השוחד, אז התיק הזה, גם ככה הוא לא תיק, אבל אז הוא בכלל לא תיק. כן. כן, מה? לא, אני בא ואומר שני דברים. קודם כל אתה צודק, תראה, קודם כל יש פה כמה בעיות. קודם כל גם האירועים, אם הם ימחקו, אם כל ה-300 אירועים האלה ימחקו כי נתניהו לא נחקר עליהם, אז גם ככה התיק הזה, זה אפילו לא תיק חלבי. לפני הדיון בזה שסיקור זה לא שוחד, התיק בלי בשר בכלל. בואו נחזור לבית המשפט המחוזי, הערה זרת, כן. אולי נשאל אותה על הסתירה. טוב, אני שומעת את הדברים שאומר עורך דין פוקס באולפן, ונוסיף, כן יש איזושהי תחושה שהשופטת ככה מקשה לעורכת הדין בן ארי. בן ארי גם אומרת ככה, הפרוטוקולים משקפים את הדיונים, המזכר שהוגש כעת משקף את מה שהוא מציר, ושכך היה, אין בסיס לחשד שמשהו מהמזכר לא נכון, אותו מזכר של היועץ המשפטי לממשלה. היועץ מילה אחרי ההוראות של סעיף 17 של חוק יסוד הממשלה, העברנו את האישורים לפתיחה, הסעיף לא דורש אישור בכתב. שימו לב, הם חוזרים לדבר הזה שהסעיף לא דורש אישור בכתב, ועוד מהשופטת פרידמן פלדמן, אתם אומרים שלא צריך להיות אישור לכל דבר, אבל יש בפרוטוקולים, היא שואלת, האם יש בפרוטוקולים בפועל? עונה עורכת הדין ליאת בן ארי, כן, יש. ואנחנו רואים פה את הדין ודברים הזה ביניהם. העניין הזה הוא לא פעוט בעיני השופטים. אני אגיד משהו. יש פה חוק יסוד, והם מבקשים את כל הדברים כפי שהם צריכים להיות. מצד אחד. מצד שני, יש השופטים פה קונפליקט. בוא נזכיר, אני אגיד לך באלגנטיות ששופט במדינה, אם היינו במקום מתוקן, שופטים היו פוסלים על כזה דבר תתיק. אבל לכולם מוסכם, וכולם כמבינים במסגרת המשחק המשפטי שיש פה, שהתיק לא ייפסל לזה, כן, בסדר? כן. לאף אחד, כן, נקרא לזה, למעט ראש הממשלה שבאמת נסע לו פה עוול, אין פה אף אחד שיש לו עניין לסגור את התיק בגלל זה, לא השופטים שנהנים בינתיים מהסיפור הזה, ולא הפרקליטות והתביעה. אז השופטים צריכים כאילו לנזוף בפרקליטות, או להעיר לה, או להחמיר איתה יותר... כאילו, כן, אבל זה... בסוף למצוא דרך להמשיך את המשפט, למרות, זה... למרות התקלה החמורה זה הזאת. זה יותר תחושה שכאילו הם מנסים להקשיב. שוט, אבל אנחנו רואים את הדברים, עורכת הדין בן ארי, ליאת בן ארי, מי שעומדת בראש התביעה, נאחזת בדבר הזה, אומרת, יש אישור לכל מהלך. בוא נחדד. בוא, המציאות עוד תתבהר, אנחנו עוד נראה אם הדברים בוא נחדד. החלטה משפטית נכונה יכולה להיות פה רק לשני כיוונים. או שיש
תיעוד ברור והוכחות ברורות שהיה אישור לכל שלב בחקירה, ואז אפשר להמשיך לנהל את התיק, או הודעה שהתיק נסגר, כי היא פשוט לא, הוא לא התנהל לפי ההליך החוקי. כל החלטה אחרת, ולצערי אני חושש שאנחנו נראה פה איזה החלטות אחרות שהולכות ככה בין כל מיני שבילים מפותלים, היא בעצם החלטה לא חוקית. טוב, בוא נתאר גם לכם באולפן וגם לצופים ולצופות מה שקורה כאן עכשיו. כמובן, הדיון ממשיך להתקיים, אבל בוא נגיד שככה פחות תכונה כאן סביבנו. נרגע, נרגע. המפגינים ממשיכים, את הצעקות אנחנו שומעים. צריך להבין, בשבילם זה בכלל תעסוקה, זה אנשים שזה שלהם. אולי פנסיה תקציבית, אז הם בסדר. אולי. אז בכל אופן, נגיד רק שכרגע הרבה פחות תכונה, בטח לא הבטחה שראינו בבוקר מאז הזה. כן, בין שראש הממשלה עזב, אז ממילא הדברים נרגעו. וכרגע אנחנו ממשיכים לקבל עדכונים מבית המשפט. זה נראה שזה עוד הולך להתארך, ואנחנו ממתינים. כן, אבל ברמה. לא נראה עוד הרבה, זה, יש עוד דיונים טכניים, הרי זה עוד לא שהתחיל באמת המשפט. בואו נשים רגע דברים, את יודעת, נעמיד, אנשים רואים כותרת משפט ראש הממשלה התחיל, הם משוכנעים שיש פה כבר איזה סיפור. בינתיים זה בקושי שלבים טכניים מקדמיים כאלה של תחילת התהליך, של עוד לא הגענו בכלל לשלבי העדויות, לשלבי החקירות הנגדיות, לשלבים של ראיות, אנחנו בכלל עוד רחוקים משם עוד הרבה זמן. השאלות של השופט שציינו עכשיו, השאלות האלה הן משמעותיות להמשך, כי ליאת בן ארי אומרת פה דברים מאוד ברורים, ואנחנו נראה באמת אם המציאות תתכתב עם האמירות. דיברנו על זה גם שמאוד מלמדים, האמירות הגב האלה של השופטים, השאלות שהם רואים צורך לשאול את עורכי הדין, יש לזה הרבה פעמים, זה מלמד על מה שמסתתר מתחת לגלימה. עכשיו לפעמים, את יודעת, כשדובר בעליון, למשל, לא כל כך קשה לנחש מה מסתתר מתחת לגלימות של חלק מהשופטים. במחוזי פחות, השופטים פחות מוכרים מטבע הדברים, פרידמן פלדמן ספציפית יותר מוכרת, אבל אחרים פחות זה, ולכן כן חשוב לעקוב אחרי הדו-שיח שמנהלים מדי פעם מוחדים, להבין אותם. ואולי גם יש משמעות לרוח, מה שרואים בתקשורת, אולי בעיקר בתקשורת הימין, ברשתות החברתיות, שבאמת השאלות האלה הן קריטיות. מעבר לעניין החוקתי, יש פה עניין ציבורי מאוד מאוד משמעותי. שהתהליך, אם אתה בא לחקור ראש ממשלה, אוקיי? ועוד נעזוב את כל הכתב אישום עצמו ואת כל הזה, כשאתה ניגש לזה, אם ניגשת לזה בצורה לא חוקית, אז משהו פה מסריח מהזה, ואני חושב שגם נתניהו יוכל למנף את זה. זאת אומרת, אם יתברר, וכך זה נראה כרגע, שמשהו פה בתהליך היה מקולקל, ומישהו יחפש את ראש הממשלה. הרבה, אבל כבר בשלב החקירתי. זאת אומרת שמישהו פה חיפש לעקוף את כל הצינורות המקובלים, והעיקר להתחיל בחקירה. זה דבר שצריך להשתמש בו אפילו בקמפיין בחירות, כי בואו, הנה חיפשו, יש פה הוכחה כמעט, את יודעת, כמעט שחור על גבי לבן, לא יודע אם נראה את זה בהחלטה של בית משפט או לא, שאנשים עקפו פה את המסלול הנורמטיבי החוקי, בשביל לנסות לתפור לראש הממשלה תיק. נמשיך לעקוב, בועז, כאן מבית המשפט, מחזירים את השידור אליכם. חזרנו, תודה, יערה, שם בבית המשפט המחוזי בירושלים. בוא נתחיל לסכם את העניין הזה של הדיון היום. רצו בתקשורת השמאל, או אתה יודע מה, אנשי, עזוב תקשורת השמאל, הפוליטיקאים בשמאל רצו שזה יהיה הרבה יותר קשה היום, וזה... אני לא יודע מה הציבור... אני מדבר גם מבחינת האמירות של בית המשפט, האישורים, לא האישורים, זה משהו שאנחנו עוסקים בו לאחרונה. כולם ידעו שהרי ראש הממשלה ייכנס וגם הנשמים אחרים ויגידו כופרים באשמות. בדיוק, שם זה היה ברור, שם... כן, אף אחד לא פרשן אחרת. אבל מה יגידו השופטים לא היה ברור, והשופטים פה ככה, אליאת, נו, אתם לא יודעים לעבוד. כן, נראה שהם הולכים כאן בתווך, מצד אחד במענה לטענות של עורך דין בן צור, הם אמרו כן, אבל יש מזכר של היועץ, לכאורה הוא כתב שהכל נעשה כדין ויתנו אישורים. מצד שני, הם פונים לתובעת בן ארי ואומרים, מה, לא ראינו אישורים, ואגב, פה הבן ארי עונה, יכול להיות שהדבר היה צריך לעשות אחרת, אבל הם חוזרים על עמדתם, אגב, שניתן להסתפק באישורים בעל פה. אני רוצה לומר פה, כי עורך דין שעוסק במשפט חוקתי ומנהלי, הטענה הזאת מופרכת, שתנאי סף, שחוק יסוד, אני אומר, על עצם זה שהיא אומרת שהחוק לא דורש שזה יהיה בכתב, לא צריך אפילו לכתוב את זה, זה כל כך היה ברור מאליו. ואגב, בכל המקרים הקודמים, כשראשי ממשלה נחקרו, ניתנו אישורים בכתב, וכנ"ל כאשר נחקרו שופטים, וזה אותו חוק יסוד מקביל, דורש את זה, ולכן אני אי אפשר לקבל את הטענה. בוא נגיד שלא יכול להיות משהו אחר. לא יכול להיות, כי בעל פה, אז כל פעם אחד יבוא ויגיד, אני נתתי. לא רק זה. לא, אתה לא יכול להוכיח. תן את הציר, נתתי, וקפיצו לי. אני אתן לך עוד סיבה. הסיבה שזה חייב להיות בכתב, זה משום שההחלטה חייבת להיות מנומקת. ולבחון את הנימוקים, ומי שרוצה להגיש עתירה לבגץ, איך הוא יגיש? החליט בעל פה, אתה רוצה לעתור. כן, אלי, אני רוצה איתך נקודה מאוד חשובה לדבר עליה, כי
הרי אלה שמנסים להפיל את ראש הממשלה נתניהו, לא רק בעניין המשפטי, אלא בכלל, טוענים כל הזמן שהוא לא יכול להתעסק בשום דבר, הוא כל היום עסוק במשפט שלו, והנה אנחנו רואים דיון בקורונה ב-12. מופרך. ועם ראש ממשלת יוון. בערב יש מסיבת עיתונאים ראש ממשלת יוון, לגבי דרכון ירוק ואחרים. זה טיעון מופרך מיסודו. הרי מי שמכיר את נתניהו, ולמען הגילו הנאות יצא לי לעבוד עבורו, הבן אדם עובד 24/7, טורבו. אני חושב שהטיעון הזה באמת לא קשור למציאות. לא קשור למציאות, והיא הנותנת. מתעסק במשפט, מצד שני, ישראל, ואני לא יודעת כמה סיכרתם את זה מבחינה בינלאומית. אני מדבר עם חברים בחול וכאלה לא מעט. ישראל היא מודל, היא דוגמה, נתניהו מנהיג, סופר מנהיג, והטיעון הזה הוא מופרך מהיסוד. איך אתה אמרת? ב-12 דיון על הקורונה, הוא עוד לא סיים עם ה... הגיע לבית המשפט, ב-12 עם הקורונה... עזוב, זה לא... זה טיעון עקר, כמו הרבה מהטיעונים העקרים. זאת אומרת, הוא יושב בבית המשפט, ומי שמכיר את נתניהו, הראש שלו כבר בהמשך היום. ברור, ברור, ברור. כן, עלה לדיון. אני ארצה להתחבר לסיום דבריו של אלי לגבי אותה פגישה. אני לא רוצה להגדיר אותה בצורה דרמטית כגורלית, אבל מאוד מאוד חשובה. ולפי ככה שיחה שאני עושה בדקות האחרונות, נותנים סולם לבני גנץ לרדת מהעץ שהוא טיפס עליו ביום חמישי בערב. זאת פגישה שגם הוא עכשיו מוזמן אליה, ביחד עם פרויקטור הקורונה, שר הבריאות ונתניהו. החמישייה הזאת עכשיו מתכנסת בכדי לקבל החלטה נכונה לבנות גנץ עם נמצא ישראל. בבעיה, כי הוא כביכול שר הביטחון, לא משנה שיש לו 700 שרים, גם עוד תפקידים. זה מה שכל פעם הוא אמר, נתניהו לא יכול, אבל הוא עם מיליון תפקידים. כן. אבל צריך לומר שגנץ נמצא בבעיה, כי אמן, זה הרי שייך לו. הוא באים ואומרים, אדוני היקר, אם אנחנו לא נשמור על הסגר, ואם לא נעשה עוד דברים, בכלל מדברים על הסגר, אמן. כן. אנחנו נעלה פה לתחלואה מטורפת בגלל המוטציה. אני רוצה להגיד לך משהו בנימה אישית, ואני ערב לדברים שאני אומר. אם בני גנץ קרא את דוח אמן, הוא לא היה מצביע את מה שהוא הצביע ביום חמישי. כי הדוח אומר שם שחור על גבי לבן, בהבלטות, שמה שכרגע הולך לקרות, אם אנחנו נמשיך ונתנהל בפתיחת המשק כפי שבני גנץ הצביע בעד, מדינת ישראל תהיה במצב קשה מאוד מאוד. בני גנץ לא צריך לקרוא את הדוח, אמן יושבים איתו והתקנו אותו, והוא הלך, אז הוא לא מקשיב, הוא הלך בקטע, אז הוא הולך כנגדם. הוא הולך בקטע הפוליטי. משיקולים פוליטיים. הוא לא הולך נגדם, הוא הולך נגד ראש הממשלה נתניהו. לא נגדם. ונגד המלצתם. הוא הולך נגד עצמו. הכותרת להתנהלות הזאת זה השנאה מנצחת התבונה. זה הכל. אבל זה לא שנאה, זו קנאה. זו קינה. אגב, הם החיות. מגיע, רגע, הם מגיע, החיות, שנייה. הקינה והקינה. כן, בסדר, במקרה שלו זו קינה. כי מגיע בן אדם שחושב שהוא יכול להיות פה אלוף העולם ולנהל את הכל, ולקח חיבורי מפלגות. הרי זה לא בני גנץ הביא את כל המנדטים האלה. זה מפלגת העבודה בפנים עם כל מה שברח ממנה. זה כל מה שקורה מסביב. והוא קיבל בסופו של דבר, הרי מפלגת העבודה לא הייתה חלק, אבל אני מדבר מהבחינה, הייתה חלק בגוש, אבל אני מדבר מהבחינה הזאת, שמפלגת העבודה לפני עידן גנץ וכולי, כמה קיבלה עם אדון הרצוג? 24 מנדטים. ועכשיו כמה? לבד. לארבעה. אז ה-20 האלה הלכו לתוך הגוש הזה, זה לא איזה בני גנץ הגדול הזה. זה בן אדם מתחרפן מזה שנתניהו עשה עליו בית ספר, עשה לו בית ספר, ובדקה אחת פירק אותו ופירק את כל מה שמסביב. זו קנאה. אנחנו רוצים רגע לעבור שוב לירושלים. מוטי קסטן נמצא שם אחד האנשים שבאו להפגין בעד ראש הממשלה בנימין נתניהו. כן, מוטי? נכון, אנחנו נמצאים כאן עם עדינה בובליל. עדינה, למה הגעת לכאן היום? למעשה הגעתי לבקר את נכדיי שמאוד התגעגעתי אליהם. הסגר הוסר אתמול, התארגנתי עם כל הפינוקים והגעתי הבוקר. ובדרכי הנה שמעתי שיש לביבי דיון. והוא מבקש גם לא להגיע, וזה מאוד ריגש אותי, הממלכתיות האופיינית לו, שהוא ביקש לא להגיע כאשר יש פה כל כך הרבה מפגינים. אין לי שום קשר להפגנות, אין לי שום קשר לתקשורת, אבל משהו בער בי לרגע, ואמרתי, אני הולכת לשם. אמרתי לבעלי, נפרדתי ממנו באיזה טוענה. אמרת לי מקודם שאת מרגישה גם שאת פה להרבה אנשים שלא הגיעו לכאן. איזה שאלה, יש לי רבבות תלמידות, שאני ניהלתי פנימיה לבנות משכבות סוציו-אקונומיות קשות במשך 32 שנה. יש המון המון תלמידות שהן לא דתיות היום, ואני קוראת להם להצביע ביבי.
את הדבר שאני לא יכולה לעשות, שהם יעשו. בוא נדבר רגע על המשפט, המשפט. בוא נדבר על המשפט. כאב לך, מקודם הבנתי איך שכאב לך מאוד? ברור שכאב לי. למה להרוס לבן אדם? הוא עובד כל כך טוב. הוא מבצע 200 שליחויות ברגע, יותר ממלאך. להבדיל, כן? בכל זאת אדם לא שומר תורה. אבל מלאך אומרים שאינו מבצע יותר משני שליחויות בבת אחד. ביבי מבצע 200 אלף, שאומרים שהוא עסוק בענייניו האישיים. לא. הוא פשוט יותר ממלאך. הוא מסוגל, אני עוקבת אחריו, הוא מסוגל לעשות 200 אלף דברים בשעה אחת. את חושבת שהוא יצא זכאי במשפט הזה? אני מתפללת כל יום בשבילו, וכל חברותיי וכל משפחתי מתפללים להצלחתו, שהוא יצא זכאי בעזרת השם ובישועתו, והוא יהיה ראש הממשלה שלנו עד 120. חבל לכל המפגינים שם, חבל להם על הזמן, זה בומרנץ', חבל לבזבז את הזמן. זה ראש הממשלה שלי, אני מתנצלת. אתה ביקשת לא להגיע לכאן, אבל אני לא ליד המפגינים, אני פה בשטח עם מרחק של 2 מטר, שומרת על כל החוקים. אני מבטיחה לך, אני מכבדת את כל מה שאתה מורה ואומר לנו. אתה ראש ממשלה מעולה, מיותר, אני לא יכולה פה, יכלה הזמן והם לא יכלו להצביע על כל ההצלחות. המשפט הזה הוא עוול בעינייך, לפי מה שאמרת לי? אני לא מבינה, אני לא נכנסת, אני לא רוצה לדבר על מערכת המשפט. אני מכבדת כל יהודי באשר הוא, אבל התחושת בטן שלי, לא רוצה להשתמש במילים עוול וכאלה. אני רק אומרת שאני מאמינה שבזכות זה, שביבי הולך עם חרדים באש ובמים ותומך בתורה, הוא יצליח. תודה רבה, דינה. תודה, דינה. יישר כוח לכולכם, תצליחו. כן, אם כן, אלו הדברים. יש כאן עוד מספר מפגינים בודדים שהגיעו. אנחנו נחזור אליכם בהמשך ונביא את הקולות. טוב, נביא את הקולות. אחרי 15 דקות, אז בואו נסכם רק מה שהיה עם נתניהו היום בהמשך למה שדיברנו. בואו נעשה ככה סיכום. 15 דקות לקח לראש הממשלה להיות בדיון בבית המשפט. בנטו, בתוך מה. כן. אחר כך הוא המשיך לדיון מקצועי בעניין תוכנית היציאה מהקורונה, שימו לב. עוד זמן קצר יש לו עלה לפגישה עם התייעצות עם בני גנץ. בני, זה בשביל הפרוטוקול, בני גנץ, הוא לא צריך אותו בשביל התייעצויות. ושר הבריאות אדלשטיין והצוות המקצועי של משרד הבריאות בעניין הקורונה. דיון שימשך מספר שעות. אחרי הדיון הזה, בין 5-6 הוא ייפגש עם ראש ממשלת יוון, וגם בהתאם להסכמות שיושגו, תתקיים גם ישיבת ממשלה בהמשך. ראש הממשלה עסוק בדיון שלו, 15 דקות מכל היום. זה מזכיר לי, בועז, שבתחילת הדרך אמרו, לפני שנה וחצי כבר, איך יוכל ראש הממשלה לנהל את ענייני המדינה בשעה שהוא מתנהל מול משפטו? ומה מתברר? שהדבר הזה לא פגע בנימה, כחוט השערה מניהול המדינה אצל נתניהו. נהפוך הוא. נהפוך הוא, זה מראה שהוא בא לחולות אדירות. באמת, בלי שום ציניות. בלי שום ציניות. לא שחידשנו למישהו משהו. להרבה אנשים אתה מחדש. מי שמכיר אותו יודע, מי שמכיר אותו יודע. כן, בועז, אבל לא כולם, אתה יודע, לא כולם מכירים אותו. הוא תחת שנים תחת הסתה, ובסדר, אבל... ועדיין 31 מנדטים גם בסקרים. תן לי להגיע ל-24 במרץ עם מספרים טובים. שיצאו רק להצביע, כמו שאמרנו. שיצאו להצביע. טוב, תמיד צריך להצביע, גם שמאל ימין, מי שרוצה להשפיע, שיצביע. אנחנו בעד הצבעות. טוב, אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, מיד אנחנו חוזרים כאן לאולפן בירושלים. מיד. חזרנו, חברים יקרים, כאן למשדר המיוחד שלנו, עוד שעה רביעית, כבר בתוך המשדר, עמוק בתוך השעה הרביעית, והיה לנו כאן בהפסקה דיון מעניין, יוסי, אלי ואלל, בנושא הבחירות, ואמרתי, בואו נשתף גם קצת את הצופים שלנו. אני אתחיל איתך, אלי, הדיון שלנו היה, מה יהיה בנט? אני שאלתי, האם לדעתך, אם יש 61 לנתניהו כולל בנט, או אין 61? אז זה היה פה ויכוח. כן. ואני אמרתי, יש. אם סמוטריץ' עובר. אלל, יוסי גם אותו דבר? לא, אני אמרתי שאני חושש שלא יהיה. ואלל? אני גם, מה זה חושש שלא יהיה? אני כרגע... אתה קשרת את זה לקורונה. אני חושב, כן, שאם ההחלטה שהתקבלה ביום חמישי, בסופו של דבר, ב-23 במרץ, ב-10 ודקה, יכולה להתגלות כיום שישי השחור, מפני שאם באמת תרחישי אמן יקרו, ותהיה כאן תחלואה מאוד קשה ביום הבוחר, זה מה שיכול להיות הגרוש ללירה שיחסר לגוש הישן. ואני אמרתי בסופו של דבר שכולנו אומרים אותו דבר ולמה, ובסופו של דבר שכן יהיה, כי בן אדם בגלל קורונה לא יחליף בין שמאל לימין. זאת אומרת,
הוא לא בגלל הקורונה יגיד, אוקיי, עכשיו אני בעד מסירת שטחי ארץ. הוא לא יגיד עכשיו, אני... אתה מנקס את זה לאידיאולוגיה, אוקיי. בסופו של דבר, מישהו שמגיע לקלפי לא יכול לשים לפיד אם הוא נתניהו. זאת אומרת, הוא יזלוג מבין לבין. כן, אז זה יישאר בגוש, ואין, והסכמנו כאן כולנו, כל ארבעתנו, שאין סיכוי שבנט יושב עם השמאל. אתם מסכימים איתי, כי אחרת הוא גמר את הקלפי. אני לא יודע, אני לא יודע. אני אומר ככה, בדיוק. אם, לא יודע, סמוטריץ' ובן גביר לא יעברו, חלילה. יהיה חסר 1,400 קולות. אני רק אומר, לא, אם אתה שואל, אם הוא ישתתף יחד עם המשותפת בהרכבת ממשלה, התשובה היא לא. אז אין. אז זה השאלה, המספרים. סליחה, רגע, לא, סליחה, אני חלוק על שניכם ואני אגיד לכם למה. מה מעניין כל פוליטיקאי כשהוא קם בבוקר? להיבחר שוב ולהעצים את הכוח שלו. היום שהוא נבחר, הוא מתחיל לעבוד בשביל בחירתו הבא. לא, וזה בסדר. אגב, בניגוד למה... רק הכיסא יגדל ממקה, זה כל התורה. אוקיי, אגב, אני טוען שזה נובע ממניעים טובים, כי הוא רוצה להשפיע. זה לא רק האגו והכוח והאושר. לא משנה, זה גם לא משנה. בסדר. עכשיו, בנט ישאל את עצמו, מה מוביל אותי למטרה להיות ראש הממשלה? ואם הוא יבין שיש לו אינטרס ללכת עם מתנגדי נתניהו, הוא יעשה את זה, זה מאוד מאוד פשוט. אבל איך אתה מחבר? בוא תחברו לי, חבר'ה, בוא תחברו לי, איך אתם מרכיבים ממשלת שמאל? אני אתן פה משל שסיפר לי, לא... אז זו משל, מספרים. תקשיב, השנאה, השנאה מנצחת. קלקלת השואה, חז"ל אמרו. כן, פשוט, קדימה. אני טוען שבנט ילך חד משמעי בקואליציה עם מרץ, כי הוא מסרב להגיד... מרץ לא עוברים את אחוז החסימה, הלל. מרץ מרץ תמיד מביאים את הארבעה מנדטים, כמו שתמיד ליברמן יביא את החמישה מנדטים, יש להם בייס של שמאל רדיקלי שתמיד ילך איתם. יחד עם זאת, באמת, הערבים, כנראה רם לא תעבור את אחוז החסימה, ואז זה באמת מקטין את ההשפעה של הערבים בכנסת הבאה. שלא תטעו לרגע, ליברמן, בנט, שר, ישבו עם מרץ, וגם עם מפלגת העבודה, עם כל החברי כנסת הערבים, וגם עם כחול לבן הביאו את הארבעה מנדטים. עכשיו שוב פעם, המשחק כאן הוא בערך שלושה מנדטים לכל היותר, בין הרוב לגוש הימין הישן, שסביר יותר שיקרה, לכם, חד משמעית, לבין הגוש שיש שלו. שיש אנשים במפלגה של בנט, שבחיים לא ישבו עם ארץ. מי? ובחיים לא ישבו, בטח לא עם ערבים. מי? ולא יקימו קואליציה. מי? הילד שקט תשב. מתן כאן? לא, הילד שקט לא תשב, אתם חיים בסרט. הילד שקט תשב, כי היא לא אומרת את זה. חברים, רגע, עכשיו, אי אפשר לבוא ולומר שבשמאל כולם עוברים הקטנות, ובימין לא עוברים. רגע, יש יותר סיכוי לסמוטריץ' בן גביר לעבור, מאשר למרץ, אתם מסכימים איתי? אני חושב שבאות בן גביר בפנים. מרץ בכל הסקרים האחרונים לא עוברת. לא, מרץ היסטורית, בוא. אני מדבר על פי הסקרים האחרונים, עזוב אותי היסטוריה, חבר'ה, היסטוריה לא שייכת. אני חושב שזה הנחת יסוד, אבל לא סבירה. לא, אבל מפלגת העבודה היא הרבה יותר מרץ ממרץ היום. בגלל המאבק ביניהם. האנשים הקיצוניים שיושבים בפנים. שתי מפלגות שמאל קיצוני. רגע, תנו לי לסיים. וכשמגיעים, כשהבוחר מגיע, וזה אג'נדות. בדיוק כמו שאני מדבר על הימים, על הימין. והוא אומר, רגע, אם אלה אין לה סיכוי לפי הסקרים לעבור, אז אני אשים, הבוחר השמאלני, הוא יותר חכם מהימני מהבחינה הזאת של... אני הולך עם בן גביר, אני הולך עם זה, לא מעניין אותו. הוא עושה, הוא רוצה להחליף את... זה לא דווקא שמאל ימין. תמיד מי שלא בשלטון ורוצה להחליף, הוא בדרך כלל בא להצביע. בדרך כלל סופים. הוא בדרך כלל בא להצביע, אנחנו יודעים את זה גם בבחירות לראשות עיר. תמיד יבואו המתנגדים. עזוב, עוד ציפי או ביבי, זה הוכיח את עצמו. עוד ציפי או ביבי ב-2009. יפה, בדיוק. בועז. רגע. ובסופו של דבר הוא מצביע אג'נדה. הוא אומר, אני שם במקום שאני מאמין בו, שהוא גם יכול להועיל לי. ולכן הם ישימו יותר לעבודה. אנחנו רואים את זה גם על פי המגמות. אנחנו רואים את זה פחות למרץ. ולכן מרץ בסקרים האחרונים לא עוברת את אחוז החסימה. כחול לבן גם כן, באפשרות שלא יעבור את אחוז החסימה. הוא הגיע למנות הוא עושה הסכם עודפים עם זליחה. טוב, זה לא עוזר. בכלל... אם אחד לא עובר, כבר אין הסכם. כן, בדיוק. אבל אם אתה מקבל כמה מנדטים ממנו, אז הוא נפל, זה לא משנה. פה צריך לא, לשים... אני רק אומר, זה בא לידי פעולה. ההסכם עודפים רק ששניהם עוברות. נכון. אחרת זה אפס. נכון. אבל עדיין, אני אומר, זה נופל, זה נופל. עכשיו, אני אומר, אם מסתכלים על הדברים האלה, אנחנו לא יכולים לשבת כאן על השולחן, להגיד, בשמאל כל אלה שלא עוברות, עוברות, ובימין, לא. מי שזה, זה לא אני, עובד אני ככה. אני רוצה להגיד לך שהציונות הדתית תעבור, ולא על הקסקס. ההבדל בין הציונות הדתית לבין בנט, יהיה לא יותר משני מנדטים. אני יודע שאולי זה נשמע... אתה לא יודע, זה להגיד אני יודע, אתה לא יכול לדעת, אף אחד מאיתנו לא יודע. אני אומר לעניות דעתי, אנחנו ראינו מה קרה במועד א', בנט ישב בחוץ, והציונות הדתית עברה. אנחנו בדיון הזה לא מאמרים על כמה מנדטים יקבל כל אחד, אנחנו מדברים בהנחה שיכנסו סמוטריץ', וזאת הייתה אמירה, אם הם ייכנסו, אני לא רואה אפשרות.
שום אפשרות שבנט יעז ללכת עם השמאל, כי באותו רגע הוא גמר את הקריירה שלו. לא, פה כולם... כן חושב. לא, לא, רגע, אם יש 61, חושב על זה כולם מסכימים. זה אם יש 61, שנייה. כן. אם ימינה וסמוטריץ', הוא צודק. כן. אם אין 61, אני טוען שהכל פתוח. בדיוק. אם אין 61, אנחנו באותו מצב כמו היום. אבל מה שכן, גם אם יש 61, אני כן חושב שבנט לא ימליץ אוטומטית על נתניהו, והוא כן ינסה לסחוט את הלימון, מה שנקרא. הוא ימליץ על נתניהו וייתן תנאים. הוא לא... יש בנט... חברים, יש בנט שלפני בחירות, ויש בנט ביום שנגמרו הבחירות. אגב, הוא סוחר טוב מאוד. ביום שנגמרו הבחירות, הוא לא יכול לדבר על שום דבר שקשור בעתידו הפוליטי, אם הוא לא הולך עם הימין. אחרת הוא גמר את הקריירה, אין לבנט שום דבר מה למכור, כי הוא אומר, אני יותר ימין מהליכוד. אתה לא יכול להיות יותר ימין מהליכוד, ולשבת עם השמאל, חבר'ה, תצאו מהסרט הזה. לא קיים, זה לא קיים, זה לא יכול לקרות. זה לא ייתכן בכלל, אז רגע, מה סיכמנו? יש סיכמנו דבר, לא, אני אגיד לך, מה שסיכמנו זה מה שחגי אומר לי באוזן, שאנחנו יוצאים להפסקה קלה ומיד חוזרים. זה מה שסיכם. חזרנו, חברים יקרים, אנחנו גם בהפסקה המשכנו לחלוק על אחד על השני כאן בענייני זה, אבל זה כיף, כיף לדון בפוליטיקה, ואנחנו עושים את זה כבר פעמים ברצף, זה לא יאמן. אנחנו כולם שוכחים שזו השנה הכי מתורללת שהייתה פה אי פעם. שנתיים? כן, אבל התקופה, אגב, נקרא לזה תקופה. אגב, בועז, מי השם בזה? אני אתן לך את דעתי. ליברמן. אז אני אתן השם אחר בזה שמדינת ישראל כבר בארבע מערכות בחירות בשנה וחצי. אביחי מנדלבליט. בסדר, אבל גם ליברמן. אני יכול להוסיף עוד אשמים? גם עם ישראל, בסופו של דבר, אם היו יוצאים עוד קצת להצביע, ה-59 היו 61, צריך להגיד... אבל זה ליברמן, כי מצביעי ליברמן בסבב הראשון, ידעו שהוא הולך עם נתניהו, והוא שיקר אותם. כן, אבל... הוא שיקר אותם, זה ממשלה של 64-65 מנדטים. אני טוען שזה בנט, כי הפיצול... פירק את הבית היהודי. 1,400 קולות היו חסרים לנו. 1,400 קולות. כן, אבל עדיין בנט גם בנה על זה שליברמן יהיה בפנים. הוא לא לקח בחשבון שהוא לא יהיה בפנים, צריך לומר, מי שהורס אותנו בחירות אחר בחירות זה ליברמן, וליברמן בחירות אחר בחירות ממציא סלוגנים חדשים, המצאות חדשות, פעם זה חוק הגיוס, פעם זה חוק, איך קוראים לזה, נאמנות, פעם זה זה, ופעם זה דובי קוטב, ופעם זה חרדים, ופעם, אין לו שום דבר יציב למכור לציבור. יש לו יציב דבר אחד, לא, יש לו יציב דבר אחד, לא, יש לו יציב דבר אחד, סינה כן, אבל יש לו, וקינה, אבל יש לו יציב דבר אחד. חמישה מנדטים של בוחרים שהם עדר, אין להם מושג למה הם מצביעים. זה הליברמן הזה, וזהו. זה דבר מעניין בו, הוא לא משיג עם זה דבר. הבן אדם לא הטביע חותם כלשהו ב-25 שנה, הוא מסתובב עם מזוודה, עם חמישה מנדטים, והוא לא נוסע איתה לשום מקום. לא הבנתי את התופעה הזאת. לרוב אנשים משתמשים, תראה מה בנט הוציא עם חמישה מנדטים. פעם, הוא לא עושה עם זה שום דבר, אני לא מצליח להבין את זה. זה סתם תופעה. כן, אבל צריך לזכור, להזכיר לכולם שליברמן ברח. והתפטר ביום שהתחילו הפגנות בסדרות ובכל האזורים האלה על הרקטות, אתם זוכרים את זה? ביום של 400 רקטות, לא? אז הוא התפטר, הוא ראה את כל ההפגנות נגד נתניהו, הוא אמר, אופה, הנה פה יש איזה זה, אני עכשיו לא רוצה, אני שר הביטחון, אני לא צריך את זה על הראש שלי, כי אני הבטחתי 48 שעות, אין כלום. נכון. ואז הוא ברח, זה הסיפור. הקודם לפניו שברח, זה היה בוגי יעלון. כל הברחנים האלה אנחנו רואים בסופו של דבר לאן הם מגיעים, וזה הציבור שוכח, כי אנחנו תמיד זוכרים את הקטע האחרון, אנחנו לא זוכרים מה היה לפני. זיכרון קצר. צריך לזכור שאנשים האלה ברחו מהמערכה. ברחו, אני לא אשכח את זה. כמה שעות אחרי ההפגנות הוא התפטר. טוב, אנחנו רוצים לחזור לבית המשפט המחוזי. יערה זרד, אוטוטו, הכל מסתיים. כן, בז, אם אפשר התייחסות ככה לדיון הפוליטי שלכם. אני לא הייתי שוללת ישיבה של בנט עם כל מיני מפלגות אחרות. שימו לב לאמירות שלו לגבי החרדים, לגבי המפלגות החרדיות. שימו לב לאנשים שהוא משרן ברשימה שלו. אני לוקחת את הכל ככה, משקללת הכל ומסתכלת. אני קצת מרגישה שהוא הולך בדרכו של ליברמן, אבל ימים יגידו, זה בעניין הפוליטי, הייתי חייבת ככה התייחסות קטנה לדיון ביניכם. ואם אנחנו חוזרים ככה לדיון שמתקיים עכשיו בבית המשפט, אז קודם כל, הדרמה הגדולה שבאמת השופטים אומרים לטובת, בכלל לתביעה, האישורים שאתם מציגים, אנחנו לא מוצאים את האישורים לתיק 4,000, אנחנו מבקשים לראות, או יותר נכון, אנחנו מבקשים שתהיו יותר ממוקדים עם האישורים הללו, אישור היועץ המשפטי לפתיחת חקירה בתיק 4,000, אומרים השופטים, יש פער בין מה שאתם מציגים, וזה מאוד מעניין, הם מקשים עליהם בעניין הזה. הדיון עבר, עורכי דינו של ראש הממשלה, מדברים על האירועים
שעליהם לא נשאל ראש הממשלה בחקירתו, ואומר עורך דין בן צור, ראינו שראש הממשלה נשאל על 15 אירועים בלבד. התוצאה היא שהוא לא זכה להליך הוגן, וזו זכותו נכון, של זה, כל אזרח. נכון, אגב, זה הזכות היסודית. כשמדברים על, את יודעת, כל מדברים על עיקרון שלטון החוק. עיקרון שלטון החוק, אחד המאפיינים שלו, זה הזכות להליך הוגן באופן שוויוני לכולם. זאת אומרת, כשאדם, כשמגבשים כתב אישום נגד אדם, חלק מההליך זה שנערכת חקירה מקדמית, ובוחנים כל דבר שאמור להיכלל בכתב האישום נגד אותו בן אדם. בוודאי. הפרקליטות באה, וכשבית המשפט הכריח אותה, צריך לזכור, גם זה בהתחלה לא היה, והיא פרטה את אותם, אותה רשימת מקרים שכביכול היא חושדת שנעשה פה איזשהו שוחד, ואז התברר שמתוך אותה איזו רשימה מונפצת של 300 מקרים, שבוא נגיד את האמת, גם שם חצי מהם בכלל לא קשורים לרועם, וחצי אחר גם כן לא ברור אם בכלל ידע, לא היה מודע, לא משנה, לא להיכנס כעת לכל הדיון בגלל כן, שזה, לא. הוא בכלל לא נשאל על זה. זאת אומרת, רק 15 מקרים מתוך גם 300, הוא נשאל עליהם צריך בחקירה. צריך להגיד שגם דברים שקשורים לסביבתו, אם זה בנו, אם זה אחרים, זה גם היה צריך, דורש אישור להיות משפטית. אגב, בהחלטה קודמת השופטים כתבו שצריך גם להבדיל, הם דרשו בפרקליטות להבדיל בין בני ביתו לבין זה, זה עוד עניין. אבל גם כשנחקרים, שנחקרת סביבת ראש הממשלה, אנשים שמקורבים אליו, בני משפחתו, הם עדיין צריכים אישור של היועץ המשפטי לממשלה, נכון. בגלל שזה בסופו של דבר מגיע עכשיו, עכשיו, לראש הממשלה. אנחנו בשלב הזה, אנחנו בעצם נצטרך לחכות לראות בסוף היום מה תהיה ההחלטה של בית המשפט. כי בית המשפט סיים לדון בעצם בטענה היא על האישור חקירה. על אישור חקירה, היועץ המשפטי. והוא יצטרך, ועכשיו, לאור מה ששמענו עד עכשיו, יצטרכו השופטים לתת את החלטתם. עכשיו בוא נגיד, שוב, נחזור על זה, כי חשוב לחזור על זה שוב ושוב. החלטה לגיטימית באמת יכולה להיות רק אחת משתיים. או ביטול של תיק, או שהיא הוכחה שאכן היה אישור לפתיחה בחקירה. הנחת היסוד היא שאין אישור כזה, ושגם התיק לא יסגר, אלא השופטים ימצאו איזה מסלול קטלטל, להשאיר איזה, נגיד לעשות נו-נו-נו לפרקליטות, אבל תמשיכו הלאה, כי אנחנו צריכים את התיק הזה. רק נגיד שסעיף השוחד בכתב האישום מיוחס לתיק 4,000. כן, ותיק 4,000 הוא התיק עם הכי הרבה כשלים עד עכשיו. ולכן יש פה משמעות, אמרנו דרמה בבית המשפט, זה באמת דרמה. להבין את כל מה שקורה שם עכשיו, באמת השאלות, ההתעקשות אולי של השופטים לתביעה, לאותו מסמך. נכון, נכון, צריך להוסיף עוד משהו. אסור לזלזל בסעיף של הפרת אמונים, כי זה סעיף הזוי, באמת, את יודעת, נפתח את זה אולי כמה שניות. הפרת אמונים היא סעיף, יש כלל בחוק בישראל ובעולם בכלל, הבסיס שלו אגב במשפט העברי, אין אנשים אלא אם כן מזהירים. אי אפשר להניש מישהו על משהו שלא הזהירו אותו בבירור, אל תעשה אותו מראש, אוקיי? הפרת אמונים אין בו עזרה. אף אחד לא יודע מה נחשב הפרת אמונים, מה לא, בסדר? זה נתון לגמרי לקריזה של פרקליט או תובע, שמחליט שזה נחשב הפרת אמונים או זה לא, ומצליח להעביר את זה אחר כך בערכאה המשפטית. אז אנחנו, אסור לנו לזלזל בזה, צריך לזכור שהסעיף הזה במהותו הוא סעיף בעייתי, שבסופו של דבר משאיר כמעט לרצונו החופשי של השופט להחליט מה הוא רוצה, אם הוא רוצה להחליט טוב. שזה נחשב הפרת אמונים ולהחתים אדם או לא. טוב, אנחנו נשארים כאן להתעדכן בבית המשפט, הדיון עדיין מתקיים, מחזירים אליכם לאולפן. תודה, תודה רבה לכם שם יערה ואבי, בואו נסכם בקצרה, קודם כל הצד הפוליטי הלל, לא יום גדוש באמירות. לא, ממש לא גדוש באמירות, אני חושב שאם חיכינו לאיזושהי חגיגה בקרב השמאל ומתנגדי נתניהו, לא ראינו אותה, ומבחינת הימין, האנשים שכן ציפינו, אם זה אוסנת מרק, קארי, רגב, וקיש, פרסמו גם מאי גולן, פרסמו הודעות תמיכה בראש הממשלה. אלי, חיבור פוליטיקה למשפט. משפט עקר מתוכן תרתי משמע, כלומר הוא לא משנה שום דבר בדעת הקהל, מי שעם נתניהו, נתניהו, מי שנגד נתניהו, נגד נתניהו. עזוב, ממשיכים הלאה. יש דברים יותר חשובים, טיפול בקורונה, מה שעלה לנגע. חיסונים, חיסונים, חיסונים. חיסונים, כן. להוציא את המדינה מהמשבר הזה, נתניהו יודע לעשות את זה הכי טוב. יוסי, בפחות משתי דקות סיכום שלך של היום. כן, טוב, אנחנו יודעים שאנחנו בעצם התקדמנו שלב, סיימנו את התשובה לאישום, כל הנשמים כפו בכל העובדות כתבי האישום נגדם, ואנחנו הולכים לשלב של ההוכחות. קודם פרשת התביעה, יעלו כל עדי התביעה, יש פה מאות עדים, וזה עשוי לקחת למעלה משנה, רק חקירה ראשית נגדית וחוזרת של עדי התביעה עוד לפני ההגנה, ולכן גם אני לא צופה דרמה, חוץ מלעיתים תוך כדי הדלפות של כל אחד ינסה להשתמש בהם לתועלת שלו הפוליטית. בוא נאמר שיש, אנחנו כן ממתינים בכל זאת להכרעה חשובה של בית משפט המחוזי בנוגע לתוצרי החקירה שהושגו לפני שניתנו אישורי היועץ המשפטי לממשלה, וכן להכרעה האם באמת הם מסתפקים באישורים בעל פה, כמו שליאת בן ארי אומרת, היה צריך לעשות אחרת, או שבית משפט יקבע קביעה יותר חמורה בעניין הזה? אני כותר אותך בחצי מילה, רק נעדכן כותרת משם, שייתכן שיהיו שינויים בסדר העדים, זה מה שתובעת במשפט. בסדר העדים זה מעניין, כי מלכתחילה היה אמור להיות אילן ישועה ראשון. מה זה אומר רק במילה?
אני לא יודע, אולי אין להם מה למכור בהתחלה. אני לא יודע מי רוצים להקדים, אחרת הייתי יכול להגיד לך. או את מי רוצים לאחר. נכון. אולי זה יותר מעניין. ולמה? אבל יכול להיות שזה גם חלק מהמשחק הפוליטי, כי אם זה יתחיל לפני הבחירות, יכול להיות שהם רוצים לעשות שימוש באמירות שם. כן, אז זה בהחלט מעניין. בהחלט מעניין למה רוצים לאחר, ולדעתי הרבה יותר מאשר להקדים. אילנה שואה, דיברנו על זה גם כאן עם אלי ציפורי, איתך, איתכם, על הנושא הזה שיש לו עניין, היה לו עניין בתוך הסיפור הזה, וכשהדברים האלה עולים וצפים, אולי לא כדאי לתביעה להראות אותם לפני הבחירות. כך אני חושב. אולי כדאי קודם כל נראה את הדברים הקשים. ציטוט מעניין מהדיון כעת, השופטת פלדמן אומרת, אנחנו לא רואים אישורים לחקירת נתניהו בתיק 4000. לא, אבל ליעד בן ארי, גם בתשובתה, אומרת, אולי נכון היה שהאישורים לפתוח בחקירות בתיקי 1000-4000 היו ניתנים. כן, כן. זה משהו ש... אולי, אולי, אולי היה נכון לא לפצל את הבית שלי, ואולי היה עוד נכון ועוד נכון. זהו, תודה רבה חברים. תודה לכם גם צופנו היקרים. תמשיכו לצפות בנו מהלך כל היום הזה. יהיה כרגיל מעניין, אני גם בערב יהיה עם האולפן הפתוח, שפטל, וזה אנחנו נעשה דיונים על העניין הזה. המשך צפייה מהנה, יום שקט ובשורות טובות. אמן.